בואו נתחיל בכך שתגידי לי את שמך המלא. מהבית או כאן? מהבית ומכאן. אוקיי. הפעלת? כן. שרה נובופלנסקי, בנעוריי, שרה שמואלביץ', בת לישראל ותמר שמואלביץ'. הגיעו מרוסיה. אבא הגיע בחודש מרץ 1925. אמא הגיעה בחודש מרץ 1926, והם ניסו כאן. הכירו בחוץ לארץ עוד בבית הספר התיכון. ומגיל 14. והוא הגיע ראשון, והצורה שהוא הגיע הייתה מוזרה. הוא הסתלק. והגיע לקונסול הבריטי בקונסטנצה, שזו הייתה עיר הנמל שמשם הפליגו ארצה. בים השחור, יש עיר נמל גדולה מאוד. והוא נכנס לקונסול הבריטי, וקיבל לסה פסה. כיוון שלא היה לו פספורט מהארץ שהוא יצא, הוא הרי ברח. אז לסה פסה זה תעודת מעבר, עם החותמות שהוא זכאי להיכנס ברישיון לפלסטינה. ויש בולים כמו על שטר, ומי בעל בול? ג'ורג' החמישי, ירום הודו, הסבא של המלכה אליזבת של ימינו. וכך הוא הגיע ארצה ברישיון. אחר כך, בשביל להביא את אמא שלי, היא שלחה משם אישורים של הרב של העיר, שהיא הפיאנסה שלו, הקלה שלו. זו מילה צרפתית, אבל השתמשו בזה. וכך הוא קיבל בשביל הרישיון עלייה, והיא באה באופן חוקי, ומעניין שבתעודת העלייה שלה, שניהם הגיעו פנקסי עלייה, בצבע תכלת עם מגן דוד כחול, ובפנים הכל בעברית. אני אראה לך אחר כך אם תרצה. ושם כתוב שהיא פועלת. אמא שלי גמרה לפני שהיא עלתה סמינר למורות וגננות עבריות מיסודו של יצחק אלתרמן, אבא של נתן אלתרמן, וכל התעודות והכל היה בעברית, הלימודים והתעודות והציונים, וכתוב תעודה, נושא תעודה זו לאחר שעמדה בכל החובות וההתחייבויות, רשאית לנהל גן ילדים עברי. ועל החתום יצחק אלתרמן, יעקב פיכמן, שהיה אחד מגדולי המשוררים שלנו, ועוד כהנה וכהנה. אז ככה הם הגיעו ארצה והתיישבו בחיפה. ויש פה סיפור קצר מאוד, אבל אבא שלי היה חולה על העיר אודסה. אודסה נמצאת בגובה של, נאמר, אולי 100 או 150 מדרגות מפני הים. וכשהוא בא לחיפה, הים הכחול הנהדר הזה, והכרמל, ומהכרמל מוליכות מדרגות עד אל שפת הים בכמה וכמה מקומות. אז הוא אמר, אודסה, והתיישב בחיפה, בעיר העליונה, בהדר הכרמל. אחר כך קרנו במקום שהיום זה כבר, זה חלק, זה במעלה הכרמל, בין הסלעים ובין הקוצים ובין הצי הזית והחרוב, פה בית, שם בית, וככה אנחנו התגוררנו שם, והים היה פתוח לרווחה. וכשאני הלכתי ללמוד בירושלים, ונשארתי פה, אמר, תגיד לי, מה התיישבת לרמת הבנים? אני לא יכול בלי הים. ורק הערה בסוגריים, הוא לא ידע לשחות, אבל בלי הים הוא לא יכול היה. שיהיה. אז זה שני הוריי. עכשיו, אבא שלי למד הנדסת חשמל, ולא גמר, כי הוא ברח. אמא שלי גמרה שם, ובאה. שמה היה בה מהבית קיילה, זה כמו קלרה. ואבא שלי אמר, את הולכת להיות גננת, צריך שם עברי בארץ שלנו, ונתן לה את השם תמר. היא לא הייתה גבוהה, אבל היא הייתה קטנטונת, אבל מאוד זקופה. אז הוא נתן לה את השם תמר, והיא תמיד הייתה גננת תמר. והוא חיפש עבודה והלך בחיפה, הסתכל איך בונים גג, שלד לגג רפים, ועמד להסתכל. עכשיו, רק בסוגריים, הוא היה עם ידיים נפלאות, אבל אינטלקטואל. וניגן כינור, הכל ביחד, אבל ידיים נפלאות. הוא עמד והסתכל, אמרו לו, אתה מחפש עבודה? כן. אתה חושב שאתה יכול? אז הוא אמר, כן. והלך לעבוד שם איזה, בטח איזה גגן, מה שקוראים היום, קבלן של גגות או משהו. והוא התחיל לחשב את האלכסון על פי משפט פיתגורס. אם אתה זוכר את המשפט ההנדסי הזה, יש לך משולש ישר זווית, איך אתה מחשב את האלכסון? זה ה-A בריבוע פלוס B בריבוע, זאת אומרת הבסיס בריבוע פלוס הגובה בריבוע שווה למיתר בריבוע, ואז השורש הוא יהיה.
בקיצור, אמרו שהוא לא נורמלי. הם לא הבינו. הם היו אנשים מצוינים, אבל הם ידעו איזה מין ניסיון. הם היו נכנסים שוליות בגיל 12-13 לעבודה וידעו הכל. אבל לא בדרך של מתמטיקה. אז ככה הוא התחיל לעבוד. הם ניסו בחיפה, חיתן אותם מי שהיה הרב הראשי של חיפה, הרב קניאל. יש לי את הכתובה שלהם. ושם קרה דבר מאוד מעניין. היו שנים שביקשו בבית הספר כל מיני תעודות כשהיינו קטנים. ביקשו להביא תעודת לידה, וכל פעם שהייתי מבקשת ממה שלי אומרת, תלכי לאבא שלך. והברגע שאני הייתי אומרת, אבא, אני צריכה תעודת לידה. בבית ספר ביקשו כדי למלא את היומנים. הוא היה נכנס לקריז. ואני אחר כך אגיד למה. ודבר שני, אני פעם מצאתי, היה מקום שהוא הרזיק את כל המסמכים. מצאתי את הכתובה שלהם וראיתי שהיא כאילו עברה כימותין, כמו נייר, שזה אבל חלק. אמרתי לו, אבא, מה קרה לזה? אז הוא אמרתי, שאלי את אמא שלך. כל אחד היה שולח אותי לשני. בסופו של דבר התגלה שכשהם נישאו, אמא שלי הייתה מה שהיום קוראים סופרג'יסטית. לא אישה מקובלת, היו כאלה הרבה ברוסיה. עצמאית, אף אחד לא יכול להגיד לה מה ואיך, והיא החליטה ככה, שהיא לא מוכנה טבעת נישואין. זה, היא אומרת, הסמל של השעבוד של האישה לגבר. אז הוא קידש אותה במטבע של 100 מיל, 10 גרוש, זה היה הרבה כסף, ואחר כך הוא גם הוסיף, וגם את זה היא בזבזה. אז היא אמרה, טוב, כשצריך לשלם במקולת הזה, אבל העיקר מה? אבא שלי אסף מסמכים, הוא ניגש לרב לקח את הכתובה, הוא לא ידע מה. הרב אמר, בנוהג שבישראל, את הכתובה נותנים לאישה, זה השטר שלה. אם קורה משהו, אז שם כתוב מה חייבים לה. אז הרב נתן לה את זה, והיא עשתה ככה, לפינה של החדר של הרבנות. אז אבא שלי לקח, ואתה יודע, אתה יכול לגייץ נייר במגץ. לא לוהט, אבל אתה מגייץ ניירות במגץ. והוא החזיק את זה, ויש לי את הדבר הזה עד היום הזה. נו, אז זה הזוג. עם דעות מאוד מעניינות. קודם כל הוא היה גבוה ושחור והייתה קטנה ובהירה. והחברים שלהם היו קוראים להם יום שישי הקצר ושבת הגדול. אבל הם היו אומרים את זה ביידיש. דר קורצר פרייטק מתישה בסגודל. שונים אחד מהשנים. תשאל אותי אם הם התאימו? לא. ממש לא. אבל זו הייתה אהבה מגיל בית ספר והיא ידעה רק בן אדם אחד והוא ידעה רק אותה. וזהו. והיא פעם אמרה לי אחרי המון שנים. אני תכף ראיתי שאנחנו לא מתאימים, נורא אהבנו זה את זה, אבל לא הסתדרנו מפה עד שם, לא. לא יכולים ביחד ולא יכולים בלי. וחשבתי לעצמי, נו מה יהיה אם אני אתגרש, אז אני אתחתן עם מישהו אחר. זה נראה בעיניי זנות, הרי זה הגבר שאני אוהבת. אז מה, אני אעזוב אותו ואלך עם מישהו סתם, ואני אחמס לו את התחתונים, ואני לא אוהב אותו ולא זה, זה לא כמו זה. אז זהו, אז נשארנו. והוא היה סקנדליסט מזעזע. במילים יפות, ספרותיות. כן, ברוסית וכולי, והרי בשביל להתקוטט צריך שניים, פינג פונג, אבל היא שיחקה איתו סקווש, סקווש אתה מכה בקיר וזה חוזר אליך, היא לא ענתה לו, אתה שר על עצמה ועושה כל מיני דברים, לא כי היא החליטה, זה כנראה היה חלק מהאופי שלה ובמזל, וזה היה פה מפוצץ אותו עוד יותר כמובן, כי אין לי מי להתקוטט, סיפורים, נכון? הנה זה אוריי. עכשיו, שניהם היו מאוד מוזיקליים. אבא ניגן כינור. אמא בחוץ לארץ ניגנה פסנתר, כי היה צריך בסמינר, אי אפשר היה ללמוד ולגמור את הסמינר בלי נגינה על כלי כלשהו. חיים גורי סיפר פעם, זה בסוגריים, אמא שלו למדה באותו סמינר. סמינר, אני אראה לך אחר כך את התעודה, יש לי. סמינר למורות וגננות עבריות, זה מיסודו של וכו'. אמא של חיים גורי, אני שמעתי אותו במקרה, הוא אגב באיזשהו אופן, אבא שלו ואבא שלי היו קרובים, אני לא זוכרת איך, אבל זה לא משנה. הוא סיפר פעם שאמא שלו רצתה ללמוד שם, ולא הייתה לה שמיעה מוזיקלית, ולא קיבלו אותה, או שהתחילה ולא המשיכה, וזה היה בשבילה, הוא אומר, זה אחת הטרגדיות הכי גדולות של החיים שלה שהיו, שלא הייתה לה שמיעה מוזיקלית. עכשיו, אמא שלי נגנה שם בחוץ לארץ בפסנתר, פה בארץ למי יש פסנתר, לה לא היה. אבל היה לה קול נפלא, כי וגם ברוסיה הצארית, בגימנסיות הצאריות, כמו שלמדת ספרות והיסטוריה ומתמטיקה וכימיה ופיזיקה ולטינית ויוונית עתיקה וכל הדברים האלה וגרמנית וצרפתית, הכל היה באותה גימנסיה, אז גם היה צריך לשיר. זאת אומרת, במקלה עם סולפג', אם אתה יודע מה זה סולפג'. עכשיו, תווים זה הרי ספר של נגינה, זה כמו אותיות, זה תווים, תו, כן?
עכשיו, בשביל לדעת, אתה יודע מה זה, זה סול, זה ריז, אתה פותח פסנתר או כינור, מה זה, אתה מתחיל לחפש את זה ואתה מוצא את זה. סולפג' זה כשאין לך כלי נגינה, אתה רק מסתכל על התווים, ואתה שר את המנגינה ישר מתוך התווים, בלי שאתה ניסית את זה לכלי נגינה. וזה טכניקה. ואם אני יודעת את כל האופרות המטרפות האלה, את האידה ואת יבגני הניגין של פושקין, ומה שאתה רוצה בעולם, זה הכל ממנה. פעם היו שרות, נשים היו שרות, היית הולך ברחוב, שמעת באיז בית יש קציצות, שומעים את הקופיץ הזה. זה היום זה עוד פעם טרנד, נכון? לאכול קציצות מבשר שקציצו אותו בסכין מיוחדת, לא במתחינה. והיו שרות, היית הולך ברחוב נשים, אני התביישתי, אמא שלי היה לה קול של אופרה. ועד הצורחניה היו שומעים אותה זה, נניח 10 בתים משם, ואני התביישתי נורא. היום אני חושבת, הייתה עובדת, מתוכנת, קולפת, שרה. זהו, אלה הם הוריי, והם היו בנוסף לכל יוצאי דופן, כי אנחנו גדלנו בחיפה אדומה, ואחר כך הם היו ממייסדי קריית חיים. הם היו סוציאליסטים בעומק ליבם ובעומק הקישקיס שלהם, אבל לא בשיטה של סטלין. זאת אומרת, פה גם כן, כולם צריכים להיות באותו גובה. אז בשביל זה הסתלקה משם, היא אמרה, מה נהלכתי משם? הסובייטים האלה, אם הם חלילה יגיעו פעם לאיזה שלטון בעולם, זה עבדים שעלו לשלטון, זה סוף העולם. להגיד את זה בקריית חיים האדומה, בשנות ה-30, זה התחייבת מנפשך, והיא לא פחדה מאף אחד. וכל שנה היה קטטה, להניף את הדגל האדום או לא את הדגל האדום. אבא שלי היה בעד, והיא אמרה, לא, לא בשביל זה אני יצאתי מרוסיה, בשביל לנפניף כאן וזה, אתה יודע. והמורה הייתה שואלת כאילו מחרת 1 במאי, למה לא הניפו אותך בבית דגל אדום? בית הספר היה מעבר לכביש. תחשוב רק על הדבר הזה. אז, והם לא פחדו מכלום. השמיעו בכל רמת הדעות, הם היו יוצאי דופן. ואני הפכתי להיות בת של יוצאי דופן, והפכתי להיות בעצמי יוצאי דופן. אז אני יכולה להגיד לך שהייתה לנו שם היה מקום נפלא, היו לנו מורים נפלאים, כי הם לימדו אותנו איך ללמוד. זה לא יאמן איך לימדו אותנו בשנים ההם. פשוט נפלא. איזה בית ספר זה היה? זה היה בית חינוך לילדי עובדים על שם חיים ארלוזורוב, כי בקיץ, ביוני 1933, הוא נרצח. לקריאת חיים קראו בהתחלה שכונת עובדים, זה היה שיקון פועלים של פועלי חיפה, שכונת עובדים. ואחר כך באותו קיץ הוא נרצח, ב-1933, העבירו את זה. בבית הספר היה בית חינוך. היו 3 זרמים בארץ ישראל. הזרם הכללי של הציונים הכלליים זה מרכז וימינה. היה הזרם, החרדים הם היו לבד. אבל מה שהסוכנות והוועד הלאומי לכנסת ישראל, זה הייתה מדינה בתוך מדינה, פיקח על זה, אז היה ככה, אמרתי לך, הזרם הכללי, זה אנשי מרכז וימינה. הזרם העובדים, זה שלנו, של תנועת הפועלים, והסיסמה של בית הספר הייתה, עבוד ולמד. על 800 ילדים היה שרת אחד עם פרקינסון. לא שהוא חלה בזה, הוא חטף במחצבה, בפיצוץ, בלוק, סלע, פגע בו בראש, אז הוא הלך ככה. אשתו עזרה, אנחנו שטפנו וניקינו וצחצחנו, והיו לנו לא גינה לצנוניות, היו לנו גנים, והייתה מסעדה של בית ספר, ושם לימדו אותנו איך עורכים שולחן, ואיך, אני עד היום יודעת פטנטים מהמסעדה הזו, והמורה נכנסה פעם שבוע ללמד, תורת התזונה, שממה מורכב אבות המזון וכל הדברים האלה, זה, יש לי עד היום את המחברת, וגם יש בסוף תפריטים, איך, זה הכל היה צמחוני, איך מכלום להכין משהו כזה, ואיך לעמוד יפה, והכל בלבן ומצוחצח. את הגינות הנפלאות עם סוכות צלע, היה לנו גנן שגמר בצרפת את ההשכלה. עכשיו, הבנים אצלנו, עבוד ולמד, בנות למדו לנסר, לעשות דברים מעץ, וגם לחה בתפירה, ושריגה. בנים למדו לסרוק כל בן שרג לעצמו הפודה, ולמדו לתקן גרביים, כי האישה היא לא שפחה. בדרך כלל אישה מתקנת, מי מתקן היום גרביים? אתה יודע מה זה? רשת כזו שעושים, נהיה חור גדול פה, אז משלימים את זה שתי וערב, כמו בהריגה, וסוגרים ש... כי לא קונים כל פעם גרביים, אז זה... אז לימדו אותם לעשות את תיקוני הגרביים האלה, ולסרגו לעצמם, כל ילד סרג לעצמו עפודה. פולובר קראו לזה אז. אז זה בית ספר של עבוד ולמד, בית ספר נפלא, אבל לי אישית היה רע מאוד. איך אני אגיד לך? הייתי לבושה מאוד יפה. לא שהבדים היו יותר יקרים. זה היה עניין של טעם, ואמא שלי מגיל 8 נתנה לי לבחור את הבדים. אתה הולכת איתי לחנות, אתה תבחרי לך. אתה שם חצי תריסה, הוא אומר, תבחרי לי 3 מלות. ואחר כך אני ציירתי לתופרת מה אני רוצה.
אז בטח שזה לא היה כמו כולם. עכשיו, כל מיני דברים, אתה יודע, עכשיו, ניגנתי על כל מיני כלים עד שהגעתי לפסנתר. בגיל 4, אבא שלי לימדתי לנמגן במפוחית פה. ואחר כך, יש אותו דבר מפוחית יד, לא אקורדיון. במפוחית פה אתה נושף, זה צליל אחד, אתה שואף, זה צליל שני. במפוחית יד, גם כן, אתה שואף, זה צליל אחד, אתה נושף, זה צליל אחר. באקורדיון אתה שואף, נושף, זה אותו הצליל. זה משהו אחר. במפוחית יד זה כפתורים מפה ומפה. אחר כך היה לי, יש לי אותה, מנדולינה, סבא שלי שלח לי. עם אחד החלוצים הגיע, מישהו מדבר יידיש, כן, איפה גר המשפחת שמולביץ' כאן, הוציא מהכיסים כל מיני דברים, סבא שלח, דרזיידות גשיקט, ונרתיק עם מנדולינה. וכל מיני דברים, יש לי את כל הדברים שהוא שלח לי. באמת, זה מעניין, דאגו לחינוך והכל. חוץ מזה, השכילו אותי יותר ממה שכל שאר הילדים. אני בכיתה ב' כבר קראתי וכתבתי יידיש מעצמי. דיברתי יידיש בגלל שהייתה לי סבתא כמה שנים. מצאתי מכתבים ואותיות כל לשונות היהודים, בין אם זה יידיש, בין אם זה ערבית מרוקאית או ערבית עיראקית או קורדית או זה, כותבים כלל, כותבים באותיות עבריות. אז קראתי והבנתי כי ידעתי יידיש. בחמש דקות, מי שיודע יידיש, אני מלמדת אותו לקרוא ולכתוב, זה כלום. אז בכיתה ב' כבר קראתי, אחר כך אבא שלי החליט שאני צריכה לדעת רוסית, אני הבנתי מצוין. הביא לי חוברות ואחר כך עוד קצת יותר. ואחר כך הוביל לי ספר. הסוסון גבנונון, קוראים לזה בעברית, זה הרחק הרחק בין השמיים והארץ, גרו זקן וסקינה, ולהם שלושה בנים, אחד חכם מאוד, אחד לא חכם ולא טיפש, והשלישי, איוונושקה, איוון, זה יוהן, כן, יוחנן. איוונושקה, דורק, דורק זה טמבל, טיפש. ואז מתחיל סיפור ארוך. אמא שלי, יום אחד אני שומעת אותו ברוסית כבושה, אומרת לאבא שלי, תפסיק. מה יש? אני לא רוצה בת עם שתי נשמות. אנחנו הרי לא בדיוק ידענו מה קורה ברוסיה. הם הרציגו סרטים מאוד יפים והיה נדמה שזה הכל היה יאי יאי יאי, אבל היא ידעה, היא ראתה מהלך שם במהפכה. הוא אמרה, לא רוצה בת עם שתי נשמות. עכשיו, בקריאת חיים להיות עם דברים כאלה, זה היה באמת... עכשיו, אני אראה לך אחר כך תמונת מחזור. ביקשו לבוא בחולצה של התנועה ובמכנסיים קצרים או משהו. אני יחידה, אני לא אגיד לך מי אני, אתה תמצא אותי. כי אני לובשת משהו אחר לגמרי. וידעתי שיהיה לי מזה צרות, אבל תמיד התלבשתי מה שהטעם שלי ומה שזה. זהו, זה פחות או יותר הרקע שלי. ולעולם הם היו אאוטסיידרים, ואם תפתח את המחשב ויש אתר שנקרא קרייתים, וכשאומרים קרייתים זה רק קריית חיים. זה לא קריית מוצקין, זה לא קריית ביאליק, לא קריית ים, לא קריית שמואל. זה רק קריית חיים, וזה גזע, זה משהו. אז פתחו, ויש שם מי שעשד את זה, אני מכירה אותו מיום שהוא נולד, אמא שלו ואמא שלי היו חברות, הוא כותב שם, אם תשאלו איפה הן הבחורות ההן עם הקוקו והשרפן, אני אגיד לכם, אני מכיר כמה מהן, ואחת מהן היא שרה עליי, והיא הייתה ככה וככה וככה, וזה היום היא ככה וככה, הוא כותב עליי דברים יפים, וההורים שלה, אמא שלה אומר, אף פעם לא קיבלה, היו לה דעות משלה על כל דבר, מה שאמרו לה היו דעות אחרות. ואבא של שרה נולד לפטרם זמנו, הוא היה סוציאליסט בנשמה, אבל הוא הבין את הדברים הרבה לפני שאחרים הבינו אותם. נו, אז בתוך זה אני גדלתי. ואחר כך ניגנתי פסנתר, וניגנתי, ניגנתי, לא בצחוק. והייתה לי עוד בעיה. היו לי זוג צמות, משהו. הבנים של הכיתה הם היו בגילי היום, כן? הם אומרים לי, איפה הצמות שלך? אמרתי, איפה הטלטלים שהיו לך? מה אתה שואל אותי על הצמות? אתה יודע, זה מין... אחד אמר, אני אמרת, מה אתה תלשת לי? מרתת לי את השערות, אז הוא עמד ככה, 55 שנים לא ראיתי אותו. כשהוא הלך לפלמ"ח יותר לא ראיתי אותו 55 שנים. נפגשנו במקרה באיזה מקום. אמרתי לו, אתה, מה עשית לי? אז הוא אומר, מודה ומתוודא, מי יכול היה לעמוד מול הצמות שלך? כשאהבו, עיקו. שאלתי עוד אחד, מה עיקית אותי כל כך? לפני לא הרבה שנים, היינו כבר בני 80 ומשהו. אמרתי, שר, אני הייתי מאוהב בך, מה כבר יכולתי לעשות חוץ ממש להכות אותך מכות מוות? מכות רצח, מה שקרו, ככה זה הלך. ולא הייתה לי הצלחה חברתית. והייתי שווה, שטיח לנגרוב הרגליים בכניסה מהבוץ או מהרפת, שווה יותר ממני. ואימא שלי דחפה אותי כל הזמן לעצמאות. שאני אחליט לבד דברים, היא פחדה שאני אצא קווץ'. אם זה היה תלוי באבא שלי, הוא היה קושר אותי פה בשרשרת, ואת אימא שלי פה בשרשרת, ויושב עם הספרים שלו ומבסוט מהחיים. הוא לא צריך חברה, מיזנטרופ, הוא לא צריך אף אחד. אז היא דחפה אותי.
הוא היה להם, לאן את הולכת, מתי תחזרי, כל מיני דברים. עד שנכנסתי להגנה. לא אמרתי, זה היה חשאי. ברור שהם ידעו. והייתי נעלמת לימים, לאימונים, וחוזרת בחצאי לילות. יותר הם לא שאלו אותי. הבינו מה יש. אבל תשמע, זה היה לא פשוט לגדול בבית הזה, וחוץ מזה אני גם... את בת יחידה? אני בת יחידה, ואבא שלי היכה אותי מכות רצח. הוא אהב אותי כמו אהבת קופים, והיכה אותי עד מוות. היום אני מניחה שאו שהיו מוצאים אותי בבית, או שהיו שמים אותו בבית הסוהר, או את שניהם ביחד. בן אדם עם השכלה גבוהה, עם מוזיקה, עם יכולת למידה בלתי רגילה, כל מה שעניין אותו הוא ישב ולמד. הוא לא ידע מילה אנגלית, מאיפה הוא ידע אנגלית? ברוסיה. אחר כך כשאני לא הייתי צריכה מילון, כשאני למדתי בתיכון הייתי צורחת, אבא! מה ש... הוא אלים את עצמו, וכשאני התחלתי ללמוד ערבית קריאה וכתיבה, הוא דיבר ערבית כמו ערבי כי הוא עבד איתם. אבל לקרוא לכתוב הוא לא ידע. לקח את הספר שלי, שגם את הספר הזה יש לי, הוא אומר, ויישב ללמוד. אני אומרת לו, מה אתה עושה? הוא אומר, אין דבר כזה שאת תדעי משהו ושאני לא יודע אותו. אז הכל טוב, ובאמת, יקנו לי המון השכלה והמון דברים, והוא בדק, אפילו איך אני כותבת. הייתי כותבת סמך בהתחלה כמו אפס, הוא אומר לי, לא, אפס כותבים ככה, וסמך כותבים ככה. כל מיני דברים, שהיד תהיה נשענת על השולחן, לא לשבת לכתוב ככה, אלא לעטות את הכיסא ולשבת עם כל היד על השולחן ולכתוב. הוא השגיח על הכל. אבל הוא היה בלתי אפשרי. בלתי אפשרי. על מה הוא היה מכה? על מה היה... לאבא שלי הייתה יד, שאמא שלי הייתה אומרת, במקום שאבא שם את היד, עשב לא יצמח שם. היו לו ידיים, לי יש את הידיים שלו, היו לו ידיים של אינטלקט, אבל כוח. הוא היה דק, אבל הוא היה מאוד גבוה מאוד. בימים ההם 1.87 מטר, זה היה נדיר. הוא היה מוריד על הידיים, כולל על הפנים, מעל כל שטות הכי קטנה. לא חשוב מה. היו לי טלטלים משגים, וכשהשר עוד היה עד כאן והייתי בגן, ואמא שלי כנראה הקדימה אותו לצאת לעבודה, אז אני זוכרת שהוא שם אותי על השולחן, אני חושבת שהייתי בת 4.5, והתחיל לסרק אותי. ומי שיודע, מי שיש שר, הוא צריך להתחיל לסרק מלמטה, וללכת ככה, אז הקשרים יוצאים. אני התחיל לסרק, תולש, כואב. התחלתי לצרוח, כל פעם הוריד לי כפה על הפרצוף. קיבלת פעם סתירת לחי בפנים? לא אשאל אותך ממי, אבל זה דבר היום, כי יש בזה גם המון אלבון. נורא. וביידיש אומרים ש... ביחס לזה, מכה עוברת, מילה נשארת. זאת אומרת, יש דבר יותר גרוע ממכה. ואחר כך, כשהוא הפסיק להקות אותי, אז היה לו פה. עכשיו, אני לא התפייסתי איתו. יכול להיות שהוא היה חי יותר, אני כבר התחלתי ללוש אותו ולרקח אותו. כי הוא היה אומר, גם כשאני לא צודק, אני צודק. איפה יש דבר כזה? מה? חשוב לך לדעת איך הוא הפסיק להקות אותי? זה דבר נורא, אבל אני לא מתביישת. אני חושבת שכבר הייתי... או 15.5 או 16. היינו לומדים במשמרת שנייה בחורף, כי לא היה מלט, כי האנגלים לקחו למלחמה את המלט, אז לא היו בתים מספיק ולא בנו כיתות וכו' וכו'. איזה שנה זה היה בערך? אני מדברת על ראשית שנות 40, כבר התחלתי משמרת שנייה כבר משנת 41, עוד בבית ספר יסודי, ואחר כך כל התיכון, מחצית הראשונה, עד ט"ו בשבט למדנו אחר הצהריים, ומט"ו בשבט ואילך למדנו משמרת בוקר, התחלפו. ואז אני יודעת שאני חזרתי, כנראה מהלימודים, כי היה חושר וזה היה חורף, אני זוכרת שהייתי לבושה בבטל דרס כזה. אתה יודע מה זה בטל דרס? בטל דרס. זה ה... טוב, זה ז'קטים של הצבא הבריטי, אבל היו גם... זה חולצה, זה ז'קט שיש לו פה חגורה, כמו של החיילים הבריטים שהיה. אבל מבת שלנו, ואני נכנסתי הביתה, ולא היה לנו פרוזדור, היה מין הול כזה. והמאדרים והמגרפות עמדו בצד כדי שלא יחלידו בגינה בחורף. והוא בא לקראתי, עכשיו אני לא מסוגלת, אני הרי, מה? בחושך, כבר היה חשמל בבית, זאת אומרת, חזרתי בית 5.5-6. לא יודע, אני אפילו לא מסוגלת לזכור, יש לי זיכרון מצוין, אני לא זוכרת מה הוא רץ לקראתי. והרים ידיים, אני תפסתי מאדר. אני, שהייתי, פחדתי ממנו כמו מלאך המוות. והחזקתי את המאדר ואמרתי לו, עכשיו אם אתה נוגע בי, אני מורדה לך את זה על הראש. אני לא יודעת, אני יכולה לצייר לך מאיפה בא האור, ואיך הוא עמד, ואיך אני עמדתי, ואיפה המאדר הזה היה. פער את הפה ושכח לסגור אותו. מאז הוא הפסיק להקות אותי, אבל הוא היה מכה אותי בדרכים אחרות. בקיצור, זה... או סתם להגיד לי למשל, שהאבא שלו מת, תכף מיד אחרי שאני נולדתי. עכשיו, הוא לא אמר לי, את אשמה, אבל היה משהו בדברים שלו, איך שהוא ביטא את זה, כאילו שה...
החיים שניתנו לי כאילו נגזלו ממקום אחר. דברים איומים. הוא היה מענה אותי, וזהו. ואני עד היום חוגגת את זה שאני, אף אחד לא יגיד לי מה לעשות. וזה יש לי מאמא שלי. והיו לי את הדברים מאוד קשים, בעיקר אחרי שיצאתי מהבית, אבל בואו, זה לא קשור. היא נתנה לי הרבה חופש, ואחר כך היא פתאום ניסתה לי למשוך את המושכות אחורה, וראתה שזה לא עובד. אז היו לי את הקטטות עד שהיא מתה. זהו. אז כך שלא השלמתי איתם אף פעם. ויש דברים שאני לא סולחת. כי אם הייתי יושבת ויכולה לדבר עם אבא שלי, הוא אמר לי פעם משהו, אמרתי לו, תשמע, אתה אז הכית אותי ואתה שיקרת. והוא זכר את המקרה, הוא הכר אותי כל כך הרבה, את המקרה הזה שאני סיפרתי, הוא זכר. אמרתי לו, אתה שיקרת אותי. אז כל פעם היה אומר לי, ואת לא תסלחי לי, אמרתי לו, למה שאני אסלח לך? אתה פעם ביקשת סליחה? אני כבר הייתי אמא לשני ילדים. אתה פעם התנצלת? שום דבר. אז למה שאני אסלח לך? וכל פעם הוא היה חוזר, את לא תסלחי לי, אמרתי לו, לא. על מה הוא שיקר? כשהייתי בכיתה ב' בקיץ, עוד הייתה שנת הלימודים, אמא שלי נסעה לכאן לירושלים, היו פה גניקולוגים מאוד גדולים. היא עברה, כשהייתי בת שש, איזו הפלה טבעית, אני לא ידעתי אז. אחרי שנים שאלתי אותה, זה היה זה. ובקיצור, היו לה עניינים קשים מאוד עם הדבר הזה, והיא נסעה פה, היו שני פרופסורים מאוד מאוד גדולים, אחד זה היה פרופסור סדובסקי, הבן שלו גם היה אחר כך רופא בהדסה, והשני היה, לא טיחו, טיחו זה היה של העיניים, צונדק. שני אחים צונדק היו רופאים מבינה שהיטלר הציע להם שהוא ישיר אותם בחיים בגלל הגדולה הרפואית שלהם. הם אמרו לו נע, ונסו לכאן. אז היא באה לך לירושלים, ואני נשארתי עם אבא שלי לבד, ונתנו לי לאכול צהריים אצל שכנה, במחפסל, כמו מכאן עד גן ה-20 על הפינה, כמו התשלום, ולעשות שם שיעורים, ולבוא לפנות ערב כשאבא שלי חוזר מהעבודה. ויום אחד אני באתי מבית ספר לשם, כיתה ב' הייתי, 8 ומשהו. והיו שם המון, כולם בנים. אז היה אחד שהיה גדול מאיתנו בשנתיים שלוש, למה הוא כבר כמה פעמים נשאר כיתות, והוא בא ממה שקראנו מהגולה הדבויה, הוא היה כזה, אבל מה? הוא היה גדול מאיתנו, הוא ידע כל מיני דברים. הוא אמר פתאום, אני צריך להשתין, בזמננו זה היה מילה גסה. ובתנך יש כלב משתין בקיר, כל כזה, אתה יודע. אז אמרתי לו, איך אתה מדבר? אז הוא אמר, אני שברתי יד, שכבתי בית חולים, האחות אמרה להשתין. אז אם היא אמרה, סימן שזה לא גס. אבל מה? יום אחד הוא אסף את כל החבר'ה מסביב, הושיב על הרצפה, הוא אומר, בואי, אנחנו צריכים לדבר איתך. אז הוא ועוד אחד היו שתי כיתות מעליי. עוד שניים היו שתי כיתות, כיתה אחת מתחתיי. ועוד ילד בן 4. שמוליק הקטן. מה אתם רוצים לדבר? אנחנו אוהבים אותך, ועכשיו כל אחד יגיד לך. אני כן ידעתי מה זה אהבה כבר אז. הייתי מאוהבת. אבל, אז אחד היה לו דם. אז זה שאיתו בכיתה, הוא אומר, אני לא אוהב אותה, מה אתה רוצה ממני? אני לא אגיד, כי אני לא אוהב אותה. בקיצר, אבל אחר כך הוא בא ואומר לי ככה, בואי נלך למחסן בחצר, היה צריף כזה שמרזיקים כלי עבודה וזה, נבוא כולנו ותראי בנים, הוא היה בכיתה ד', אבל הוא היה צריך להיות בטח בכיתה ה'. בנים כשהם מתביישים ומסתכלים על הזובי שלהם, ככה היו אומרים, כן? אז זה עומד להם. עכשיו אני, מזל שלא ידעתי אחר, בטח הייתי ניבלת עד מוות. אז בואי, תראי, אנחנו כולנו נלך למחסן ונכנסנו, את המכנסי התעמלות, זה היה עם גומי כאלה, הוא אמר, קרה ותסתכלי, והיה לו שם משהו באובי של עיפרון בערך, אבל זה עמד. הנס שאלוהים עשה לי, שאני לא נשארתי בטראומה מהדבר הזה, הייתי מספיק צעירה. ואחר כך הם לקבור עוד איזה יום, הם טיפסו לי לחלון של המקלחת, להציץ איך אני מתקלחת. אני שואלת אותך, איזה ראש הנער הזה, נער, הוא היה אולי כבר בן 11, או משהו כזה, יש כבר, היו כאלה. והיה לו אבא ואמא זקנים נורא, כי הם היו, הוא היה ילד מהנישואים השניים של אבא שלו. היו לו כבר אחיות עם ילדים, מבוגרות. אז קיצור, היא תפסה את זה, האישה שאני אצלה אכלתי והכנתי שיעורים, והיא הזמינה את אבא שלי, והם שמעתי אותם מלחשים ברוסית, אי אפשר היה לדבר על ידי בכל רם, כי אני הבנתי הכל. ואז אבא שלי אמר, תשמעי, מחר את הולכת לחנה ואת אוכלת, את חוזרת הבית להכין שיעורים, היא היה לי מפתח של הבית. את מכינה שיעורים, מחכה, אני אבוא. והלכתי למחרת 3 פעמים. הלוך ושוב, הלוך ושוב, הלוך ושוב, הוא לא היה והוא לא היה והוא לא היה. ואז הגעתי סוף סוף, איזה 4-5 פעמים הלכתי והוא לא היה. אמר לי, ב-2 אני אהיה בבית, לא היה. ואז
אני הגעתי. עכשיו, המטבח שלנו היה לו חלון לא כזה, היה לו חלון, תדע. ורואים את המדרכה, מי בא, מי נכנס לחצר. אני פתחתי את הדלת של המטבח, הלכתי מסביב, פתחתי, והוא עמד מאחרי הדלת למנובל הזה, הסתתר. מה אני יכולתי לעשות לו? הוא היה צריך להסתתר מפניי, להסתתר מאחרי הדלת. כשאני פתחתי אותה לא ראיתי אותו, וכשעשיתי צעד אחד הלאה, הוא התנפל עליי במכות רצח. אני שכבתי על הרצפה וצרחתי, והוא המשיך להכות אותי. איך אני יכולה לשכוח את הדבר הזה? ואתה יודע, למכות אפשר לסלוח. אבל שהוא שיקר, עד אז הוא היה בשבילי כמו... אולי הייתי מרשה לאלוהים להיות הסגן שלו, אולי. כי היה לו המון ידע והמון, אתה יודע, הוא היה כישרוני מאוד, הם שניהם היו מאוד מוכשרים. ותרבות וכל מה שאתה רוצה, אבל המכות האלה, תגיד לי, מה אני, מה, מה, נגד מי? על מה אבל? אני, על זה, שאת לא היית בזמן. אני לא יכולתי בגיל 8 להגיד לו, אתה משקר. אבל הוא שיקר. אז את זה, את הפעם הזו, שהוא היכה אותי תמיד, אבל את הפעם הזו הוא זכר היטב. ואני אמרתי לו, למה שאני אסלח לך? אתה עכשיו מבין את העניין הזה. עכשיו היה לו עוד פטנט, הוא היה עושה ברוגזים. אז הייתי בת 8, הוא הטיל עליי חרם, אני לא זוכרת מה. בטח לא היה משהו רציני, אחרת הייתי זוכרת. לא מדבר, הוא חשב שהוא מעניש את מי, את מי הוא אני, שאותי, את מי הוא אני, את עצמו, לא הזיז לי. ואני מאוד אהבתי אותו, אז עדיין. אחרי 3 שבועות הוא נשבר. ניגש במוצאי שבת, להגיד לי שבוע טוב, וכו' וכו'. כשהייתי בת 15, חצי שנה הוא לא דיבר איתי. זוכרת שהלכתי עם חברה ברחוב, אמרת, זה אבא שלך, אמרתי לה, בסדר, הוא לא מדבר איתי. אתה יודע, אז אתה כבר מבין במה אני גדלתי. אם אני יצאתי עוד איכשהו, איך הבן שלי הגדול אמר לי, אמא, אני עשיתי איתם כל מיני שגיאות, כן? ואני אומרת, אני לא אסלח לעצמי בחיים את השגיאות שעשיתי איתכם. אז הוא אומר, אמא, תזבי את זה, אני כבר מזמן לא שכחתי, אבל אני גמרתי עם הסיפור הזה. את נלחמת על חייך עם ידיים קשורות מאחור. לא לחזור על השגיאות שעשו איתי. זה לא פשוט, נכון? אז משם יצאתי. ואת יודעת, אם היו עוד, אם זה מכות באותה תקופה, החינוך, זה היה מקובל? להרביץ לילדים היה הדבר רגיל לגמרי. אף אחד לא עשה מזה עסק. אחרת, תראה, היום אם אתה תשמע ילדה צורחת ככה כמו שאני צרחתי, אני גם הייתי צורחת כי קיביתי שמישהו שהולך ברחוב וישמע, אולי ידפקו בדלת, זה הרי בתים לבד, חד קומתיים, או השכן על ידינו. לא. שכן רק ידע לדחוף לי ידיים כשהייתי בת 12 ולא הבנתי מה הוא עושה איתי. אני אמרתי לאמא שלי, את יודעת, הוא צבט אותי, היו לי כבר ציצים קטנים. אמרתי, הוא צבט אותי וזה, אז היא אמרה לי, תשמעי. למה הלכתי לשם? תנ"ך גורדון, שמעת מה זה? תנ"ך עם פרשנות. זה היה בשעתו התנ"ך. זה לא המון כסף, לא היה לי בבית. אבל אצלם היה. היא הרשתה לי. אז אמרתי, אולי תדעי לי את הקרח? לא, את רוצה ללמוד, תלמדי אצלי. ואני לא הייתה בבית, אז הוא לקח אותי, הקביש אותי אליו, אני לא הבנתי מה. הרדיו ניגן, סיפרתי לי אמא שלי, אז היא אמרתי, שמי, אל תלכי לשם, אם את לא בטוחה שחווה בבית. תצעקי, חווה, אם היא עונה לך, אז את יכולה להיכנס וללמוד. אם לא, אז אל תלכי. זה הכל. אז אני צרקתי, אני זוכרת שהייתי צורחת ובוכה מהאלבון ומהכאב, ואחר כך כשקצת טיפה נרגעתי, הייתי מסתכלת לראות אם מישהו בכביש שם לב לצריכות שלי, אז הייתי מגבירה אותם, אולי יציל אותי. סיפורים. עכשיו, ביחס לאהבה, אספר לך את האהבה הראשונה שלי, היא מאוד יפה. לא ידעתי מה, הייתי בת 6, עוד גרנו בחיפה במעלה הכרמל, והיו לנו שכנים, והייתי משחקת עם הילד, הוא היה גדול ממני באיזה שנה וחצי, אבל אתה יודע, זה כזה, והייתה שם גם משפחה של רב, חרדי מדרום אפריקה, הם גרו בצריף גולדה להלכה עם גרביים עד פה, עם עגילים. פה בארץ הלכו עגילים רק ערביות וילדות מעדות המזרח. ככה לא הלכו בעגילים, זה היה כזה... ואיתה עם גרביים באמצע הקיץ וכל הדברים האלה. והיו שם חלבן עם חמור כפריסאי גדול ושני בנים שהם היו עם ברטים, זה מה שהיום כיפה סרוגה. ונכנסתי למוטי הזה שהייתי משחקת איתו, וחדר כזה עם כתיפות, אתה יודע, וילאות כאלה ואפלולי, וכיסאות כאלה שאתה צריך לשבת ככה, מסעד. מסעד זה משענת, כן? ואני רואה יושב בפינה ילד, אלוהים, אני יודעת מה, ילד נגיד אולי קלאר גייבל, כשהוא היה ילד קטן נראה ככה, אם אתה יודע מי זה קלאר גייבל. חלף עם הרוח, ראית את הסרט? אז זה הוא. רט, בטלר. בכל אופן, משהו יפה יפה,
עם פנים מאוד לבנים. פנים אפשר לבנים ולבנות, גם וגם. התברר שזה בן דוד של הילד הזה ששיחקתי איתו, ולמה הוא היה כל כך עיוור? בימים ההם, לפני השואה, היה מקובל למי שהיה כסף לקחת את הילד או את הילדים ולסוע למשפחה שנשארה בפולין, או ברומניה, או באוסטריה, או איפה שלא יהיה, לביקור, והיו נוסעים לפעמים לחודש, לפעמים היו נוסעים לחצי שנה. תלוי בכסף ובמה שהיה. אז הוא חזר בדיוק מסיור כזה, והוא כל פעם היה בא, ואני זוכרת שאני פעם נפלתי על הברכיים ופתחתי אותם, אני לא מבינה איך הוא עשה את זה, גדול ממני בשנתיים, הוא הרים אותי לידיים, והביא אותי לדלת של אמא שלי. נו, אז לך, אל תאהב דבר כזה. ואחר כך הוא נעלם. וכשעברנו לקריית חיים כעבור שנה או משהו כזה, כמו שהגיעה המסעית, אתה יודע, ופרקנו את הכל, שזה גם סיפור מדהים, כל הדבר הזה, פתאום במעלה רחוב אני רואה אותו הולך. הם עברו לקריית חיים לפנינו, באותו רחוב גרו כמה בתים ממול הלאה. הוא התחיל לבוא, והוא כבר, אני עוד לא הייתי בכיתה א', הוא כבר עלה לכיתה ג', אז הוא כבר קרא את הסיפורים על האינדיאנים ועל הקאובויים ועל הכל הזה. תמיד אם תפתחי את הצמות שלך, תקשרי פה משהו ותשימי נוצה. ועשי בחצר והוא יוצא לצוד, אז הוא היה עומד ומסתכל על שמש, הוא אומר, כשהשמש תגיע לשם, אז אני אחזור הביתה. ואני הייתי הופע עוגות מבוץ, מחול. קיצר, כל יום הוא היה בא, ואבא שלי אומר בשקט לאמא שלי, או, המחזר הגיע. זו הייתה אהבה נורא גדולה שלי, ובחורף, עמדנו ליד הגדר של החצר שלנו, ומעבר לזה הייתה חורשה שסתלנו שם בט"ו בשבט. זה דיונה כזו שסתלנו אותה. והוא עמד מהצד השני, מהעבר השני של הגדר הזו. ופתאום אני לא יודעת, בחיים אני אחרי זה כבר לא עשיתי את זה, לא היה עשיתי בחיים שלי. אמרתי לו, אני רוצה להגיד לך משהו. אז אמרתי, גידי, אז אמרתי לו, אני אוהבת אותך. אז הוא ענה לי, אני אוהב רק בת אחת. בכיתה שלהם הייתה איזו ילדה שהבנים אמרו שהיא נותנת. מה נותנת? הם היו בטח מסתכלים, שתעשי ככה עם הגומי של התחתונים ותסתכלי. היו כאלה. בכל קבוצה היו איזה בת אחת כזו, אתה יודע, מוזרה. לא מוזרה, מפותחת קצת, הורמונים קצת יותר. אז חשבתי, זה בטח אורה. אז אני אומרת לה, אז את מי זה? אז הוא אומר, אני אוהב את המורה רבקה. הייתה לו מורה יפהפייה, לא גבוהה, אבל כזו, עם שיער כזה. עם שמלה מרחפת כזו וחגורה כזו שקושרים. זה היו חגורות של החמורים, אבל היו קודם איזה וקושרים ככה, יפהפייה. יש איזה, אז זהו, אז אין לי, זה לא כוחות שווים. ועברו עשרות שנים, ואני הלכתי למשרד החינוך בתל אביב, הייתי צריכה לעבור מחוז למחוז. אני מחכה לתור שלי את המפקח, קיץ, הדלת פתוחה, אני רואה גב של משהו כמו כדור, משהו שעשוי מכדורים, דבר גדול, שמן, נמוך. אם זה שיער אסוף ככה, אבל אני שומעת קול, אני אומרת מהדלת, המורה רבקה, היא מסתובבת, הכרתי אותה את העיניים. היא אומרת לי, כן, מי את? אמרתי, המורה רבקה, אני לא הייתי תלמידה שלך, ואז סיפרתי לה את הסיפור. הוא אחר כך, הילד הזה היה השליש של לוי אשכול. הוא הפך להיות, אתה יודע. אמרתי לה, את יודעת מי זה? כן, בטח, אמרת, זה משהו שאמר עלייך, שהוא אוהב רק בת אחת בעולם. אז הנה, יש לך את סיפור האהבה הראשונה שלי. ואני מודיע לך שזה כואב. לא פחות משהו כשאתה אדם בוגר והתאהבת בדבר הלא נכון ולא הולך לך. זה אותו דבר, בדיוק. מניסיון אישי אני אומר לך את זה. שאל שאלות, זה פחות או יותר, קיבלת איזשהו רקע. כן. זהו. חברים, חברות? כן. ככה, קודם כל הייתה אישה אחת שלמדה עם אמא שלי באותה גימנסיה הצארית ברוסיה. אז זה כבר משהו, אתה יודע, עכשיו, ביתה עדיין בחיים, ואנחנו חברות, אנחנו שלוש שנשארנו עדיין בחיים מהדור הזה שלנו, מהגין שלנו, זה קשה לתאר דבר כזה. זה אין, אתה לא, אין לזה שום תחליף. וכשאבא שלה היה אומר לי, סארלי, אז אתה יודע, זאת אומרת, הוא הכיר אותי עוד מלפני שהייתי בבטן של אמא שלי. זה היה כזה, אתה יודע, זה חברות שיש לי שם. יש לי עוד חברה אחת, שאז לא הייתי את החברה כשהיינו בקריה, תוכל לספר לי איזה סיפור עם חברות? כן. שימחיש את הרוח של התקופה? ההיא? כן. יותר מאוחר. יש לי סיפור עליה, על זהבה, פה מהחוות, משהו בלתי רגיל. אבל תראה, אני יכולה לספר לך כדבר אחר. היא למדה פעם, היה מותר להכניס ילדים לבית ספר מגיל 5.
אז אני יצאתי על לילדת חורף, אז נניח הייתי יכולה להיכנס בגיל 5.5, זה קיץ, ספטמבר, כן, סוף הקיץ. אז אמא שלי שהייתה גננת ראה שבהרתה שבגן, אני לא הגעתי אף פעם להיפרון, למספריים, לפלסטלינה, לא פלסטלינה עוד לא הייתה אז, חומר, מה שקוראים בטעות חימר, ציור, צבע, היפרון, כלום. תמיד עשו לי ככה ואני עמדתי בצד. וזה היה פשוט דבר איום ונורא. אז אמא שלי תפסה את הגננת ברחוב, והגננת אמרה עליי, לשרה יש סוג ידיים שמאליות, היא בחיים לא תדע לעשות קו ישר. יפה. אמא שלי תפסה אותה באוזן, כמו שאני מאוד אהבתי את הגננת דרך אגב. הביא אותה אלינו הביתה. אבא שלי היה עושה מנפים, וכל העבודות יד שעשיתי בעצמי, מהרות שלי, הכל היה לה, ואני נורא התביישתי תמיד. היא אמרה לה, בבקשה, את יכולה להסתכל. בקיצור, אמא שלי אמרה שתשחק עוד שנה בגן. הכניסו אותי בגיל 6.5. חברתי זו ואני ועוד שתי חברות, אנחנו באותו גיל כולנו. אותן הכניסו בגיל 5-5.5 לבית ספר. והן שלושתן נשארו כיתה. וחברתי זו זהבה, היה לה מורה. אם אני רוצה היום לעשות אחריו, אני צריכה להזכיר את השם שלו. הוא אמר שאין טעם אפילו להשאיר אותה. פעם היו משאירים שנה שנייה בכיתה. הוא אמר, אין טעם להשאיר אותה במשך, שתגמור את הספר העממי, קראו לזה, אז שתלך. טוב, אז היא באה מבית של שני אנשים משכילים וזה, אז מה? אז אחר כך היא חזרה, היא עברה, במקום לכיתה ט' או חמישית, כמו שקראנו לזה אז, היא הלכה לבית הספר בקריית מוצקין, שזה היה סניף של בית הספר הריאלי של חיפה, שזה כזה, והיא הלכה עוד פעם לכיתה ח'. אני הגעתי לשם לט' והיינו יחד בכיתה. אז היא ספרות ואיכשהו היא איכשהו למדה. היסטוריה הייתה, אני זוכרת, כותבת, היו מסכמים. אני פעם הייתי חולה, לקחתי מחברת, אז בשפה הלאומית בצרפת, במהפכה, היא אומרת, אז מראה, המורה היה מספר, אבל לא כותבים את זה מהמורה. הושיט את הרגל קדימה ועמד ככה ואמר ככה והרגל שלו ככה. אני השתגעתי, אני הייתי מסננת דברים כאלה. חשוב מה הוא אמר, לא איך, מה הוא עשה עם הרגל. קיצורו של דבר, ומתמטיקה, הנדסה, התחלנו ללמוד מה זה אקסיומה ומה זה כן, בין שתי נקודות עובר הקו ישר אחד וזה, ושני קווים מקבילים לעולם לא ייפגשו, היום זה כבר תיאוריות אחרות, ייפגשו באינסוף, יש כל מיני דברים. ויוצא מזה, ואינסוף, כמו נשוכה וכל הדברים האלה. אמרתי לה, תגידי לי, ומלפפונים, משולשים חופפים ומשולשים דומים. אמרתי לה, תגידי לי, את יושבת לבחינה ולומדת בעל פה. אמרתי לה, תגידי, את מבינה מה שזה? היא אמרתי, לא. אז מה את לומדת כמו תוכי בעל פה? אז היא אומרת, תשמעי, אני לא יכולה לעשות לעצמי להיכשל. אתה מבין, אם אתה לומד בעל פה, החסרת סעיף, אז כל התיאוריה שלך נופלת, כל התזה. זה הייתה זהבה. אבל היה משהו מאוד מעניין. עברו הרבה שנים ועשו כנס מחזורים. כל שתי כיתות קיבלו חדר, והתמונות שלהם בבית הספר הגדילו אותן ככה, ותמונות מהיסודות של קריאת חיים על החולות, כמו מאחוזת בית, אתה יודע. הבור הראשון, הבאר הראשונה, הבריכה הראשונה. והיא, נתכנסנו שם, ואז אמרו, עושים לכם עוד פעם צילום מחזור. שלושת החברות האלה שלי למדו מכיתה א' עד אי עד ח' ואלה עד ו' בכיתה יותר גבוהה ממני, ואחר כך הגיעו אליי לכיתה. עומדים שלושת הבעלים האלה, הבעל של זהבה והבעל של ברוריה והבעל של ציפקה, ואומרים לי, למה את לא הולכת להצטלם? אז אני אומרת, אני אצלם עוד מעט. מה אני אגיד להם? כבר הבנתי שהם לא יודעים מה היה. ואחת מהן עומדת ועושה לי ככה עם העין, קורצת לי. הגברים האלה מתו, הלכו לעולמם, שלושת החברות חיות, אבל כל הבעלים האלה מתו, בלי שהם ידעו אי פעם שאשתם, האישה שלהם, נשארה כיתה פעם. זה היה נחשב לעלבון וביזיון שאין שני לא בעולם. אז תאר לך שהם לא סיפרו את הדבר הזה. וזה קרה להרבה? כן. זה היה נהוג? כן, כן. היו אומרים עצלן, לא, את המילה בשל או לא בשל, לא הבינו בדיוק אז. היו כל מיני דברים שהפריעו לילדים ללמוד. אין, לא היו בשלות, זה הכל. עכשיו, ההמשך הוא מאוד ידוע. לפני כמה שנים, 5-6, היא אומרת לי זו חברתי, תגידי לי, איך זה קרה? אנחנו לא למדנו בקריית חיים באותה כיתה. איך קרה שבתיכון היינו ביחד? אז אמרתי לנו, תגידי, את פתאום היא סמיקה כמו אש, ועיניים ברקו. היי, אומרת, הרי נשארתי כיתה. זאת אומרת, אחרי כל כך הרבה שנים כבר היינו שתינו בבנות 80 או משהו. כן, אז זה עדיין, אתה יודע, זה דבר שצורב נורא. אני אראה לך בתמונת מחזור שלי אחר כך מעשרות ילדים. המחזור שגמרנו, 20 וכמה מהם נשארו כיתה. זאת אומרת, שהם היו, גמרו איתנו, הם נשארו, הם היו קטנים מדי, יצאו מהם אחר כך אנשים נפלאים, יוצאים מן הכלל.
אז זה מין סיפורים קטנים כאלה, אתה יודע. זה דברים נחמדים. יש הרבה הרבה סיפורים, אבל אתה לא תגמור איתי עד מחרתיים בבוקר, אם אני אמשיך. זה בסדר. אז שאל. איך היה, את יכולה לתאר לי קצת את הבית? איפה, אם הוא היה גדול, קטן, באיזה מיקום? במונחים של הימים ההם הוא היה בית גדול. היו לנו שני חדרים, שכל חדר היה 25 מטר מרובע, שזה גדול. והיה לנו מטבח, שזה לא היה מקובל, בימים ההם היה מטבח חור, שעמדו ובישלו ולא אכלו שם. לא היה מקום לאכול, זה היה חור של בישול. היה לנו מטבח שהוא היה חדר. הוא היה איזה 12 מטר מרובע. והייתה מרפסת שאחר כך סגרו אותה והעבירו לשם את המטבח, ומהחדר שהיה מטבח עשו חדר. והיה פרוסדור שהוא לא פרוסדור, אלא מין כניסה רחבה כזו. וזה גם כן מתאים להורים שלי. בית השימוש שלנו היה בחצר, הבית היחידי בקריית חיים. כל הבתים כבר היה בית שימוש בפנים, עם חרסינות, עם כל מה שצריך, אמבטיה והכל. שלנו היו בחוץ. הבית בתוך הזה הוא עשה טוש, אתה יודע, כזה, אני בכוונה אומר טוש. צינור נכנס וזה, וגם חשמל לא היה לנו. הבית היחיד בקריית חיים, וכל כך למה? הוא קנה מאיזה יהודי שבא מאמריקה, ושלח בארגז פטיפון כזה גדול, רהיט, מעצמה גונים, רגליים כאלה, אתה יודע, כמו של עתיקות. וכדי שהפטיפון של his master's voice, הייתה, אתה מכיר את זה שהכלב יושב ומאזין לרמקול, הוא מאזין לכל אדוניו, his master's voice, הדבר הזה היה עם הרגליים האלה, אז אם הוא היה שולח ארגז כזה גדול, באוניות היו שולחים אז מאמריקה, זה היה עולה, אני לא יודעת כמה. אז הוא נשרו את הרגליים, ואחר כך הוא החליט שהוא לא רוצה והוא מכר את זה. המחיר שזה היה, כמו שאפשר היה להכניס חשמל הביתה, להתחבר עם חברת חשמל ולעשות את הבית שימוש בבית. אמא שלי שתקה. היא לא ראה איתו בחיים על הדברים האלה, לא אמרה וכלום. אבל אתה מבין, זה דבר נורא ללכת, הקרבים ונחשים וכל המכות מצרים, ללכת שם בחושר ולזה, אני עמדתי מפחד, אני לא אשכח את זה בחיים שלי. אבל, היה לנו פטיפונים, תקליטים נפלאים של מוזיקה קלאסית, הוא היה קונה כל פעם ודוחף ביניהם תקליט חדש. עכשיו, אני מודיע לך במפורש, אם הייתה רואה שהוא קונה, היא לא הייתה אומרת לו מילה. אבל משום מה, אתה יודע, היו לו סדרי עדיפויות אחרים מאשר לה. כן? היא חיפשה דברים שיהיו מכונת בשר, תחינה. לקנות כדי שלהקל על ה... כל מיני דברים כאלה, בגדים, כל מיני. הוא לא היה קמצן, אבל היו לו סדרי עדיפויות. אז הוא קנה, אז טוב, אז בית שימוש היה בחוץ. נכנסנו לגור בקיץ, היו ריצוף רק בשני חדרים, המטבח והפרוסדור ומה שה... שהטוש וכל הזה, חול. וטיח רק בשני החדרים, צבע בכלל לא היה. מקני התריסים. אבא שלי נעשה נגר בארץ. נגר של בניין, יותר מאוחר גם הוא עשה לי, הוא עשה רהיטים מאוד יפים, אני אראה לך פעם מה שיש לי שם. אז זהו, אז תריסים הוא עשה, תריסים פדים כאלה, עם אפאפיים כאלה, אתה יודע, ועם ה... אתה פותח אותם, יש כזה איש קטן ואיש קטן, שמחזיק אותם, שהרוח לא... אז זה היה, אבל לא חשמל ולא זה. אבל ברגע שנכנס החשמל, הוא אמר לי, אם יש לי תזרקי את כל הפטיליות של הנפט, ואת כל הפרימוסים, אני לא רוצה לטריח את זה, ואני לא רוצה לדעת מזה. יכניס הביתה חשמל. כלי בישול על חשמל, וקומקום חשמלי יפה יפה. היו לו דברים בראש, ומגץ חשמלי. לפני זה גייסנו על מגץ פחמים. מה זאת אומרת? אתה לא יודע מה זה? טוב. זה, הגזרה הכללית היא כמו מגץ, זה כמו קופסה עם שפיץ, אבל יש לה, היא בעומק, וזה ברזל כבד, ובדפנות יש כמו אשנבים. שמים בפנים, ויש מכסה שנסגר בידית, שהיא מעץ, כדי שלא תקבל קביעות. את זה אתה שם על פרימוס. אתה יודע מה זה פרימוס? אתה שם את זה? תסבירי. עכשיו, זה כשאין לך גחלים. פרימוס זה כלי, מחל נפט, עם שלוש רגליים מחוברות אליו, ראש שמתברג, ומשאבה. אתה מתחיל להתניע את המשאבה הזו ביד, וזה מתחיל להטיז דרך דיזה קטנה אחרי, דקיק, זרם דקיק מאוד של נפט, אבל לפני זה יש צלחת קטנה, צריך לחמם בספירט כחול. ספירט תעשייתי, לחמם את הראש, אחרת הנפט מתפרץ ועושה פיח. ולאט לאט לזה, ואז יש הרוח הזה מתחיל לבעור, זה עושה רעש. רעש של יום כביסה, של כל מיני דברים. אבא שלי אחר כך קנה כזה שוודי שקט, כמו גז, אש כחולה, ולא עושה רעש. זה פרימוס. אז אם לא רצית, שמת את זה, אבל מה? הכי זול והכי פשוט, זה היה לקנות פחמי עץ שחורים, או לב...
הקצה, כשאתה גוזם, לשרוף אותם קצת, ואחר כך לשפוך קצת מים, ואז זה הופך לזה. אתה ממלא את זה בפחמים, מדליק שם משהו, ואתה מתחיל לעשות כמו במנגל. אתה יודע? בדיוק ככה. אבל זה כלי. ואתה סוגר, ועם זה אתה מגייץ. וכל פעם לראות אם זה מספיק חם, אתה יודע, אתה עושה ככה וזה פסט. אחרת אתה צריך להוסיף עוד כחלים, וזהו. אז תתאר לך, ככה עבדנו עם הדבר הזה. עכשיו, היו כאלה שהמשיכו לגייץ במגהצים האלה, כי חבל על החשמל שהמגהץ החשמל יזולל. אבא שלי לא. זהו, הוא שם במחסן, והכל היה מחושמל בבית. מתי הגיע החשמל? קריית חיים נכנסו כולם לחשמל, ב-33, התחילו לגור, היה חשמל, רק אצלנו לא היה. כי אמרתי לך, הוא קנה תקליטים. איך היה זה, הוא היה דוחף אותם עכשיו, איך אני ידעתי, אני תמיד שמתי, מוזיקה קלאסית. אני הייתי רואה לפי מעטפה, שזה חדש, אז הייתי שמה ושומעת פעם, פעמיים, שלוש. והיה בא הבית, אבא קנית תקליט, אומר לי, מה פתאום, התחלתי לשיר לו, איזה בטובן, איזה מוצר, מה שהיה שם, כל מיני, כן? אז הוא אמר, אל תספרי לי אמא. ואני מודיע לך, היא ידעה את זה. לא היה, אבל הוא היה לו כל מיני, הוא אהב גם כלי כסף עתיקים, הוא אסף אותם שנים. כל מיני דברים כאלה היו לו. היה עוד אנשים שהיה להם פטיפון כזה בבית? לא. היה כזה שהוא היה בגודל כזה, גם פה היה כזה, אבל זה היה יכול, זה תקליטים גדולים. תקליט גדול, צד ראשון וצד שני. אחר כך היית צריך למתוח אותו מחדש, והראש יש לו מחט, שהכי טוב להחליף אותה כל פעם אחרי תקליט. להוציא ולהבריג אותו מחדש ו... זהו, אז זה מה שהיה. אז היה לנו מוזיקה והיה יופי ולא היה חשמל. ואז היו דברים אחרים. ומה הייתם עושים בשעות הפנאי? לא היה לי מספיק זמן להם לעשות את כל מה שאנחנו רוצים. קודם כל אנחנו קראנו כמו משוגעים. אני עד היום קוראת כמו משוגעת. מאיפה הבאת את הספרים? מהספרייה, מה זה מאיפה? קראת חיים את הספרייה נהדרת. וההורים עשו לי מינוי כפול. שאני יכולה לקחת בבת אחת שני ספרים, ואז הייתה לי גם שם יותר מאוחר חברה שהיא עבדה בספרנות, לא בכסף, זה היה כבוד. והיא הייתה מוציאה לי דרך החלון ספרים, מעבר לכפול. וכיוונו אותי היטב שאני לא אקרא זבל. ואבא שלי קרא מחדש את כל ספרי הילדות שלו, בעברית, טעם הוא קרא ברוסית, ג'ול ורן וכל האלה. והכי מעניין שכבר הייתי גדולה, לקחתי ספר משהו שקשור על המין, חיי המין. שוונדר וילד, זה אחד, אני אעשה להם פועל, מינאי, אחד ש... אז הוא הבא אותי הביתה, ואני הייתי יושבת קוראת גלוי, לא הייתי צריכה. אני שאלתי את אמא שלי בגיל 13 משהו על בינו לבינה. זה אמרה לי, תשמי שרה, אני יכולה להסביר לך, אין לי שום בעיה עם זה, אני רק גדלתי בדור שלא דיברו על זה. אני יכולה להסביר לך משהו, ואת תביני את זה עם הרגליים למעלה והראש למטה, ואני לא רוצה לשבש לך את זה. תלכי תביאי ספר, אם את מתביישת, אני אביא לך אותו. גם להם היו מנויים בספרייה. לא הלכתי ולקחתי את הספר וישבתי, ואבא שלי תמיד היה בודק לא לראות מה אני קוראת. הוא בעצמו היה קורא את הספרים. לפעמים מישהו מאיתנו היה נסגר בבית שימוש ותקפוץ לי מה שנקרא. אני עכשיו קורא. בגלל הספר. כי אם השארתי אותו רגע, אז מישהו אחר לקח אותו. אז הוא הסתכל, זה היה כבר כשהתכוננתי לבחינות הבגרות. אז הוא לקר והסתכל, או, הוא אומר, אני רואה שאת מתכוננת יפה לבחינות הבגרות. קראנו המון. אני עסקתי המון בעבודות יד, בלתי רגילות. אתה יודע שכל הבגדים שלי, יש לי ארונות מלאים בגדים, אני הכל תופרת בעשר האצבעות שלי. בלי בורדה, אם אתה יודע מה זה בורדה, אז אתה קונה ז'ורנל ויש שם גזרות, ולפי זה אתה גוזר, לא זה. ובלי ז'ורנלים רגילים להסתכל מה, הכל מפה, והכל בלי תופרת ובלי קורס לתפירה. כל החיים שלי, אני, עכשיו בכלל, 25 שנים אני לא. קניתי בגד, הכל אין תופעות לבד. זה תחביב. קריאה, נגינה. ניגנתי כל יום 4 שעות, התאמנתי. אחר כך שיעורים. ולא היה לי פסנתר בבית, אז לא היה כסף. שילמו לשכנה, ואני הייתי נכנסת שם אחרי הצהריים נגין. 4 שעות ניגנתי כל יום. עכשיו, תנועת נוער, גוזל זמן, יופי. איזה תנועה? גורדוניה. גורדוניה, אתה לא יודע מה זה. על עדה גורדון, שמעת? אהרון דוד גורדון. למה נקראת, הוא היה בדגניה מהמייסדים, אבל הוא היה בן 50 וכמה, הם היו צעירים. הוא אמר שאנחנו חייבים לרפא את עצמנו, בעבודה חלינו, בעבודה נרפא. יהודים הרי לא עבדו, זו הייתה פירמידה הפוכה, זה בורחוב אמר. כל העולם זה הולך ככה, למטה העיקרים, אחר כך הסוחרים, אחר כך האצילים,
אחר כך אנשי הכמורה, בשפיץ יושב, אתה יודע, המלך שהוא ראשון בין שווים. העם היהודי הוא הפוך, זה פירמידה שעומדת על השפיץ. מעט מאוד אנשים שעובדים בשדות וזה, זה, זה, וזה, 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 ולמעלה, כל הרבנים וכל היחסנים וכל הזה. צריך להפוך את הפירמידה. זה היה בורחוב, דוד בר בורחוב. ועדה גורנון, זה על שמו, התנועה הזו הייתה. אבל אני נדדתי בין התנועות, אני לא רציתי, אתה יודע, כולם נכנסו בכיתה ג' לנוער עובד, לשומר הצעיר, בעיקר נכנסו לנוער עובד. אמא שלי לא נתן לי להיכנס. למה? היא אמרה לי, הלכו, אתה יודע מה זה היה אחד במאי אצלנו? יותר כמו בכיכר האדומה במוסקבה. לנו קראו הקרמלין של מפאי, אתה יודע מה זה הקרמלין? קרמלין. ברוסיה, איפה שישבו, סטלין, לנין וסטלין, עד היום זה ישנו, קרמל. אבל זה דבר עתיק, זה מימי הביניים, אבל שם זה כל, אתה יודע. אז הקרמלין של מפאי קראו לקריית חיים. היינו שרים, הקריה שלנו, אדומה. אז אמא שלי לא הרשתה לי ללכת לתנועה, היא אמרה, את לא תלכי לי ברחובות ותצרכי סיסמאות שאת לא מבינה אותן. הספיק לי שם מהדגלים האדומים. היא עשתה טעות בדבר אחד. יכול להיות שהייתי צורך הדברים שאני לא מבינה, אבל מבחינה חברתית זה היה עוזר לי. אז שוב הייתי יוצאת דופן. עכשיו, בכיתה ג' מה לימדו אותנו לשיר? מה מלמדים ילדים קטנים לשיר, שיר שכולם שרים אותו? שכל ה... מלמדים את החלטה המנון, נכון? מה המנון הראשון שלימדו אותנו? של ברית המועצות? עכשיו, זה לא ברית המועצות, זה נכתב בשנות ה-90 של המאה ה-19, אבל הסובייטים אימצו את זה לעצמם. ושלונסקי תרגם את זה תרגום נפלא. מילים שאפשר להשתגע. תשמע, אני לא אשיר, אני רק אדקלם. קום התנער העם חיליך. חיליך זה אני, מסכן, חלקאים ונתקעים, כן? קום התנער העם חיליך, עם עבדים ומזי רעב. אש הלבבות הלב לכך, לקראת אויב היכון לקרב. עולם ישן, עדי היסוד נחריבה, לא כלום אתמול, מחר הכל, את עול עמנו אז נקימה, וכו' וכו'. זה יהיה קרב אחרון במלחמת עולם, הכוונה זה מלחמת מעמדות. לא, אם האינטרנציונל יאור יסגב אדם. אני יודעת את זה ברוסית, אני יודעת את זה בעברית, וזה הדבר הראשון שבכיתה ג' לימדו אותנו, והמורה המחנכת שלנו אמרה לנו לקום ולעמוד על יד הזה ולשיר את זה ביחד. והמנון השני ששרנו בקריית חיים היה תחזקנה של ביאליק. תחזקנה ידי כל אחינו המכוננים, הפכות ארצנו באשר הם שם, עלי פול רוחכם, עלי זה מתרוננים, קום ושכם אחד לעזרת העם. זה, אתה יודע, זה היה ההמנון. לעבוד, אתה יודע. ואת התקווה בקריית חיים לא שרנו בדרך כלל. זה היה של, אתה יודע, של האמצע וימינה. אז זהו, אז ככה ש... יש הרבה סיפורים מהמקום הזה. אז שוב, תנועת נוער, אבל הייתי הולכת. בגורדוניה, מה, איך, מה... גורדוניה, גורדוניה. מה בעצם... כל התנועות היה אותו דבר. קודם כל היה תלבושת. חולצה כחולה, מכנסי חקי קצרים או ארוכים או משהו, חצאית כחולה או משהו. חולצה כחולה. עכשיו, הסרט עשה את ההבדל. נוער עובד, סרט אדום. צרוך, לא סרט, צרוך, אדום. והיה להם סמל, בתוך עיגול כזה, הנוער עובד והלומד. ומי שעומד ככה, אתה יודע. והתנועה השנייה זה הייתה השומר הצעיר, כמו שקראו להם השמוץ. עכשיו אתה יודע מה זה שמוץ בגרמנית וביידיש? תינופת. שמוצניקים, שומר הצעיר, שמוץ. שם הלכו החבר'ה הכי הכי שיכולים להיות, כי להיות שם, אתה היית במיעוט, והיית צריך להילחם עם כולם. צריך, היית כוח נפשי גדול בשביל להיות בתנועה הזו, והם היו התנועה הכי מאורגנת והכי מסודרת, והקיבוצים שלהם תמיד היו הכי מצוחצחים, ובלי שמטס ובלי דרק, הכל ככה. ובמסעות שהיינו הולכים למדברות ולמצדה בימים הרחוקים מהם, מסעדה קראנו לזה, אז הם, הכל היה אצלם ככה. אצלנו כן סנדלים, לא סנדלים, נקראו נעליים, פה, שם, זה, שם זה היה ככה, כמו בצבא. הם היו מאוד מאוד כאלה, בציון, דדו, דדו. הוא היה ראש הקן של השומר הצעיר בקריית חיים. אחר כך נולדה גורדוניה, וגורדוניה הייתה עם שרוך ירוק. והייתה עוד תנועה שהיא לא הייתה אצלנו, היא הייתה דווקא בקריית מוצקים, וקראו לה, בהתחלה קראו לה חוגים.
והם היו ממילדי קיבוץ מעוז חיים ובית השיטה וכל האלה. ואחר כך קראו להם מחנות העולים. העולים על ההתיישבות, לא העולים בחוץ לארץ. מחנות שעולים להתיישבות. להתיישבות תמיד עליתה. גם אם הלכת להם, אני בית שען, שזה 200 מטר מתחת לגובה פני הים. וזה היה אותו דבר. קודם כל הייתה שיחה, יושבים בעיגול. והמדריך היה מביא משהו מענייני דיומה, פוליטיקה, ספר הלבן, אתה יודע מה זה הספר הלבן? יופי. כל מיני, זה כזה, עלייה חופשית, עלייה בית, היטלר, כל לפי מה שאתה יודע. ו... אבל מה דיברו על הדברים האלה? אנחנו צריכים להתייחס לזה, אנחנו הרי דור העתיד, אנחנו נהיה מקימי המדינה שתקום. אז אנחנו צריכים להיות בקיאים בכל הדעת, הייתי בכל ההפגנות. מדינה עברית, עלייה חופשית, בוז לספר הלבן. הולכים ברחובות וצועקים. בקיצור, השתתפנו גם בהורדת מעפילים, כל מיני דברים כאלה, לא בתוך הים. אבל כשהביאו אותם, למשל חנה סנש, השיר הזה של אלתרמן, הטור השבועי הזה, עננים על ראשינו הרוח יהום, לחיים קפיטן, נרמקוס קפיטן, לחיי העולים שבדרך. אתה לא מכיר את הדבר הזה? אני הורגת אותך חי. הוא כתב משהו לחיי רב חובל, כי הרב חובל תפסו אותו, האנגלים, אחר כך, הורידו את האנשים מהבריטים, לא תפסו אותם. אבל אותו לקחו ורצו שהוא יבטיח איטלקי בבית משפט שהוא יותר לא יבוא. אז הוא אמר, אני אבוא. תשכחו מזה, אני אבוא הלאה. אונייה לא חוקית. אז אנחנו עסקנו בפי, כי היינו קטנים מדי, לא עמדנו עם הפלמח שם בים, עם החבל, להוציא אותם, גם טבעו שם גם אנשים. אבל בקריה היה צריך להחליף להם את הבגדים, כי הם הגיעו עם בגדים של הגולה הדבויה. היה צריך לעשות להם קובע טמבל וזה וזה, וחילקו אותם לקיבוצים, אתה יודע, ולבית אורן ולכל מיני מקומות ליגור. על ידינו היה רמת יוחנן, היה מה שאחר כך היה היום, נו. אוי, על יד גבים, נו. על יד דורות ועל יד גבים, דורות, רוחמה, נרעם. זה השלישייה, זה כשאני הייתי שם, הם כבר שלושתם ישבו שם. הקיצור, אז עכשיו יש עוד משהו, צריך גם קצת תרבות, לא רק פוליטיקה. אז מפעם לפעם המדריך היה מטיל על מישהו להכין משהו. אז הוא הטיל על החברה שלי זהבה להכין תוכנית על שוברט. איפה זהבה ואיפה שוברט. זהבה שר נכון, הייתה לשמיעה בסדר, לא זעיפה. אבל איפה היא ואיפה שוברט? אז למי הולכים? אל שרה. אני הכנתי איתה, אני לא עשיתי אף פעם עבודות למישהו. אני הייתי יושבת ומלמדת אותם, גם כשהייתי באוניברסיטה. אמרתי, ממני לא מעתיקים. רוצה אני אלמד אותך. אז ישבתי והכנתי איתה, וניגנתי לה, ושמתי תקליט, וניגנתי לה על פסנתר, וכל מיני דברים, וכל הדברים האלה. והיא נתנה הרצאה, וזה היה יוצא מן הכלל. הייתי, ויופי, ושמחתי נורא בשבילה. והכי מעניין, כשמלאו לי 22, קיבלתי בדואר ספר של גרדנביץ, עולם הסימפוניה, הוא עומד כאן, על כל המוזיקה, המוזיקה הסימפונית שיש בעולם, לפי סדר ה... תקופות, והאלף בית של המלחינים, והאלף בית של היצירות וכל הזה. זה קיבלתי במתנה בדור, זה הגיע לי. כי אני עוד הייתי בירושלים, והיא כבר חזרה לקריית חיים. תשמע, זה המתנות שהם נותנים פעם. אתה יודע, אלבום של ליאונרדו דה וינצ'י, כזה ספר. ביום הולדת 18 היא קנתה לי את שירת רחל, שירי רחל, יש לי את זה פה. כל מיני דברים כאלה, זה באמת. עכשיו, תראה, יש גם מחזרים, התחילו פה ושם להופיע. אבל איפה אני ואיפה מחזרים? כשהייתי בכיתה יוד, היו שני חבר בכיתה, גאונים של מתמטיקה וככה. היו נורא מפות, אני לא יודעת, בכיתה יוד, היה להם כבר זקן שם, היו צריכים להתגלח. תמיד המורים רבו איתם, שהם לא מגולחים. ושניהם נפלו בקרבות. אחד נפל בנגב ואחד במשמר העמק. אחד, הם היה מאוהב בחברה שלי הכי טובה שהייתה לי בתיכון. והוא יכול היה, הוא לא נדחפו, אז הם הלכו והעיניים יצאו להם מאחורים, אבל בשקט, בשקט, באיפוק. והשני, הם תמיד היו כמו תאומי סיאם, השניים האלה. והם היו מגיעים גם לקרבתי, ואני חשבתי, אחד, את השני, אני שאלתי, תגיד לי, אתה רוצה שאני אדבר עם חיה? החברה שלי. הוריד את הראש, הוא לא אמר מילה. עד שאני הבנתי מה, אז כבר כולם, הוא הלך לפלמח, אני הלכתי לקיבוץ, וזהו, ובשביל לדבר על זה אחר כך, אני לא אהבתי אותו, אבל הוא היה מאוהב בי הפטויט. אני הבנתי את זה אחר כך. לא, אחר כך הוא נפל, כבר לא היה מי לדבר. אז זה מין כאלה דברים, אבל מה, כשהייתי עד 16 וחצי, הכרתי מישהו, היה בצבא הבריטי, זאת אומרת, שלנו, כן? הוא כבר הספיק ללמוד בווינה 3 או 4 שנים רפואה, וכשהיטלר נכנס באנשלוס, כן?
ב-1938, אז הרבה יהודים הסתלקו, התחילו שם חוקי גזע, כמו בגרמניה וכל הזה, והוא הגיע הנה, וכשפרצה מלחמת העולם, הוא הלך לצבא הבריטי. פגשתי אותו, אני לא יודעת איפה. בדרך כלל אני הייתי, היינו נגד להכיר מישהו ברחוב. לבתי קפה לא הלכנו כי זה של בורגנים, זה שחיתות. היו לנו מושגים, אתה יודע, ולרקוד סלונים, בטח שלא רקדנו, רק ריקודי עם. אז פתאום התחיל חזר החיים, מישהו שהיה גדול ממני כמעט בעשר שנים, אני עם זוג צמות, עם מכנסיים קצרים, חולצה רוסית כזו עם רקמה, או עם איזה שרפן, עם איזה חולצות רקומות כאלה, זוג צמות, שחורות כאלה אבות. ומחזר החיים, בן אדם שהוא מה? מעיר גדולה כמו וינה, וזה וזה וזה. ויום אחד הוא החליט שצריך לנשק אותי, הורדתי לו, החלקתי לו סתירה. היד השמאלית שלי, אני ימנית, אבל השמאלית זה טוב של מכה, היא יותר חזקה. הורדתי לו פלח על הפרצוף, ספונטנית. אז הוא הסתכל עליי, אומר לי, מה קרה? לא רוצה להתנשק? אמרתי לו, לא. אז מה יהיה? אמרתי, אני אתנשק רק עם מי שאני אתחתן איתו. הוא חטף קריזה, הוא התחיל לצחוק, הוא כמעט התפקע. ישבנו על ספסל בחורשה שלנו בקריית. הוא אמר, אני לא מאחל לך שיקרה לך אסון כזה. כשפגשתי אותו אחרי שנים טובות, עוד הייתי רווקה, הוא כבר היה נשוי עם תינוקת, ושאלתי, נו, אמרתי, אל תדאג, הכל בסדר. כל מיני כאלה, אתה יודע, אני אגיד לך מה, אני אראה לך תכף תמונה. אז בין כל החריגויות שלי, אז גם היו אצלנו נותנים מחמאות של יהודים. מה זה מחמאה של יהודים? אני מסתכלת עליך ואני אומרת, תגיד לי, מה קרה לך היום? מה אתה נראה כל כך רע? מה, אין לך כלום, לי אתה יכול לספר הרי. מה יש לך? אתה נראה נורא. זה קוראים היידישר קומפלימנט. להכניס לך מסרגה בין הצלעות. מחמאות לא נתנו, גם ההורים לא. אמרו, זה משחית את הילדים. קיצור, אמרו לי ככה, יש לך פנים ארוכות. תסתפרי. אז השיער יעשה לך, הפנים יהיו יותר נראות עגולות. ואם אמרו לי, אז כנראה שהן יודעות יותר טוב ממני, המנובלות הקטנות האלה. באתי הביתה, אמרתי, אם אני רוצה להסתפר עכשיו, אני מוכרחה להגיד לך על השיער שלי. השיער שלי זה מלידה, אף פעם לא סיפרו אותי. מה שכן, בקצה כל פעם מורידים שלא יהיו פיצולים כאלה. אבל בסוף היו לי צמות ככה. אז זה היה כמו שיער של נזיר, כמו של שמשון. מה פתאום להסתפר? אז אני אומרת לה, תראי, הילדה זו וזו, והם אמרו לי ככה, ופנים ארוכות, וצריך שיהיו עגולות. לאמא שלי היו דברים מאוד מעניינים. כשהיא רצתה להכניס משהו, אז הייתה עושה את זה או ברוסית או ביידיש. דיברו איתי רק עברית. אני שייכת לדור של עברי, דבר עברית. אז זה שלטים היו בצורחניה וברחובות, בכל המוסדות, תמיד שחור עם אותיות לבנות גדולות, עברי, דבר עברית. אבל כשהיא רצתה ככה, ביידיש קוראים לזה הריינזוג, לתקוע, אז היא אמרה לי ברוסית, היא ציטטה מתוך היצירה הכי גדולה של פושקין, שנקראת יבגני אניגין. זה שני יבגני, זה חבר, ואניגין זה השני, חברים בלב הנפש, שבסוף בגלל איזה טמטום, אחד אמר לשני, לקלה שלך יש פרצוף עגול ומטופש כמו של הירח. הם יצאו לדוקרה ואחד הרג את השני. אז אמא שלי ציטטה את הדבר הזה, מה שהוא אמר לחבר שלו, הקלה שלך יש לה פרצוף עגול ומטומטם או מטופש כמו של הירח, ואז היא הוסיפה בעברית, ומי אמר שפרצוף עגול זה יותר יפה מפרצוף מאורך? סתמה לי את הפה, מה היה לי להגיד על זה? היא ידעה מה היא מדברת, אבל קשה היה לי לקבל את זה, אתה מבין? אז זהו, אז הייתי חריגה, נו הנה אני לך חריגה. איך אני אסביר לך? הכל היה חריג. אתה רואה את הידיים שלי. אני הייתי יושבת עליהן. רציתי להיות נמוכה. אני היום נמוכה, אני הייתי 1.71 מטר. אז זה כמו היום בחורה 1.80 מטר. דקה, לא שטוחה. כמו שיש לי היום, היה לי גם אז. אבל מותניים כמו של צירעה, איברים דקיקים בידיים האלה. יש לך ידיים של גבר. והייתי יושבת עליהן. אני פעם מישהו חיזר אחריי קצת, וכמה זמן אתה יכול לשבת על ספסל שעשוי מסנדות, אתה יודע מה זה סנדות? זה מה שבצופים עושים מהם את כל ה... זה, אז להחזיק את הידיים על הסנדות ולשבת עליהם. וזזת, הוא אומר, מה יש לך? אני אומרת, אני יושבת על הידיים. למה את יושבת על הידיים? כי אמרו לי שיש לי ידיים של גבר. אז אומרת, תראי את הידיים שלך. תמיד אחר כך, אני הבנתי שזה דבר חריג, האצבעות האלה עם כל הזה. מה אני אגיד לך? זה סיפורים. היום הן אומרות לי, החברות הטובות שלי, איך את נראית, איך את היית נראית, ואיך לה היית לבושה, והיית חכמה, והיית זה, והיית זה, והיית זה. אז לא אמרו מילה. זהו.
הגענו, אז ככה, אז היינו עסוקים, אני גם סרגתי הרבה, ורקמתי מפה ושם וזה וזה וזה, ישנתי הרבה, גם זה, אני לא יודעת איפה היה לי זמן לכל זה. יושבים בברברים חברות גם כן, לא? וגם בהגנה. וכאן אני מגיע לגיל 14 וחצי. לפני שהיית בהגנה, היה מתיחות באזור עם ערבים? בטח, בוודאי, בטח. תוכל לספר לי על זה קצת? תראה, העניינים מהערבים התחילו ב-1920. זה אחרי הצהרת בלפור. התגבשה הזהות הפלסטינאית. הם לא היו, הם לא ראו את עצמם כעם. ארץ ישראל ופלסטין הייתה סוריה ג'נוביה, סוריה הדרומית, מחוז נידח באימפריה העות'מאנית, צריך להגיד, לא אוטומנית, עות'מאנית. וזהו, כשזה התחיל איתנו, אז הם למדו מאיתנו את הדבר הזה, לאט לאט. וב-1920 הייתה התקפה על תל חי וטרומפלדור ועוד שבעה. לא כולם נפלו בתל חי, אבל הם היו באותה חבורה. אתה יודע, אריה השואג שם בתל חי וזה. זה היה פעם ראשונה שהיה כזה, אתה יודע, שחיטה. אחר כך ב-1921, שנה אחרי זה. ואז כשטרומפלדור מת, נרצח, או נפל, נאמר, אז יוסף חיים ברנר, שהוא היה המורה של האנשי העלייה השנייה, אחר כך שהוא היה אידיאולוג ואיש ספר, הוא לא ידע להחזיק מהדר, אבל הוא הלך אחרי כל המחנות האלה של העובדים. ולימד אותם עברית, ולימד אותם שירה, וכל מיני, שיהיה תרבות, גרו באוהלים, סללו כבישים, וצריך גם משהו בשביל הנשמה, אז הוא היה הולך איתם. אז כשנפלו טרומפלדור וחבריו, אז הוא אמר, הוא כתב באיזה מקום, אשרי מי שמת ותל חי למרשותיו. כמו הקרית של ה... כשהוא מת, שזה יהיה למרשותיו. מה אתה חושב? בדיוק אחרי שנה, הוא נרצח, נשחט במכות גרזן, סכינים, עם עוד שלושה, אחד מהם לא מצאו אותו עד היום הזה. יש פעם היו מצלמים את כל השקוטים וההרוגים האלה ומפרסמים את התמונות. איפה? בעיתונים, בכל מקום, בחוברות, ספרים. הפסיקו עם זה אחרי ההתנגשות הנוראה שהייתה באוטובוס של אגד במעלה הקרבים, ב-1954. תעשה באינטרנט, תעשה ככה ותקרא מה שכתוב. התנפלו על מבריחים שחדרו מעבר הירדן. ורצחו חצי אוטובוס עם אנשים, דברים איומים היו שם נורא. ואז צילמו גם, כי אחרי זה אמרו די, עד כמה שבת הגדול אסור. אז היו עכשיו בשנת אפריל 1936, סליחה, עכשיו אנחנו מגיעים, אז אמרנו 1920 זה טרומפלדור, 1921 זה ברנר, ובית החלוצות, בנו בתים של כאלה עולים חדשים שבאים, ושם הערבים נכנסו וככה מאוזן לאוזן. עם סכימו שהם עכשיו עושים. באיזה שנה? 1921. עכשיו אנחנו קופצים, הבריטים נכנסו הנה ב-1917, ב-1918 גמרו לשחרר את כל הארץ עד הזה, ועשו את ההסכמים עם הצרפתים. הבריטים קיבלו פה מנדט, מנדט זה לא שלטון. מנדט זה מינוי להשגיח שמונה ולפתח את האנשים עד שהם יהיו כשירים לעמוד ברשות עצמם. וסוריה, צרפת קיבלה את סוריה ולבנון. עכשיו, ב-1929 פרצו פרעות אימים, בעיקר בערים המעורבות. ירושלים, ב-1920-21 גם היה בירושלים, ברובע היהודי. בחברון. רגע, חברון זה 29. שחיטה איומה. הייתה לי חברה, היא נפטרה לפני חודשיים, קראו לה גאולה, היא נולדה בפרעות בחברון שם. בא לבית הערבי, הסתיר אותם, את אבא ואמא, את אחותה, הייתה לאחות גדולה ממנה בשנתיים וחצי, ואת התינוקת גאולה שנולדה שם, בבית. הוא והבנים הסתובבו ברחוב עם אותות כאלה ברזל, ואמרו כבר שהם גמרו את היהודים בעצמם. הוא היה שופט והם היו עורכי דין. זה סיפור מדהים. אי אפשר היה להוציא מאמא שלה את הסיפור הזה אחר כך. עד שאחרי ששת הימים נסענו לשם איתה, ולאט לאט הלכנו, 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 וזהינו את המקום איפה שזה היה. כשחזרנו אליה הביתה אחר כך, אמרתי לה, תגידי לי, יונה, איך זה היה? היא ישבה וסיפרה את הכל מההתחלה עד הסוף, והבת שלה ישבה, והצער, אחותי ואני כבר שנים מנסים לשחות ממנה את הדבר הזה, היא לא דיברה על זה בחיים, היא קברה את זה. איך? את אמרת, אולי שאני זרה. זאת אומרת, היא הכירה אותי, אבל... אז יש לך סיפורים כאלה, זה היה בתרפת. אני הייתי בת שנה וחצי, אני לא זוכרת, אבל אבא שלי אמר לי, שהם גרו
באזור איפה שהיום העירייה של חיפה, משם אתה רואה עד לבנון, כשיום בהיר. הוא אומר, אני הרזקתי אותך על הידיים, ומרחוק ראיתי איך שכפר עטה, הפעם קראו לזה כפר עטה, לא קריית עטה, היא נוסדה עוד בשנות ה-20. כולם מצריפי עץ, ערבים שרפו אותה והרגו ושרפו. הוא אומר, אני עמדתי למעלה וראיתי את האשן שעולה מהיישוב הזה ששרפו אותו, ועכשיו אנחנו באים לעסק הגדול. ואימא שלי אז, הילדים שבאו אז מאירופה, היה להם נוער, ברחו פליטים. בצפת, בצפת היו פרעות אימים גם כן. צפת, טבריה, חיפה, לא בחיפה לא היה משהו, אבל בסביבות, ובחברון, בירושלים, ובעוד כל מיני מקומות. בבאר טוביה, יש לי חברה שסבא וסבתא היו מהמייסדים, וסבתא נשאר המפתח של הבית. שרפו את הכל, הרגו את הרופא שהיה מטפל בהם בערבים, של הכפרים, ושחטו שם כמה, וזהו. הקיצור, אני עכשיו מגיעה לזה שההורים שלי, אימא שלי, זה המנהג מחוץ לארץ, מישהו ברח מפוגרום, או מדליקה שקרתה באיזו עיירה אחרת, צריך לאסוף כסף וצריך להכניס אותם לבתים, עד שלהכיל אותם, להשקוט אותם, וממה היו ברוכים יהודים, אם יאכלו עם הקסטות. כסף זה סמיכת נוצות. באירופה אתה לא יכול בלי זה בחורף, אתה תמות מקור, מינוס 20, מינוס 30, זה הם תמיד היו לוקחים איתם. אז אמא שלי הכניסה אישה כזו עם ילדים עם סמיכות נוצות, והיא הביאה איתה פשפשים, אתה בטח לא יודע מה זה. פשפשים זה לא פרושים ולא קינים. קינים יש ככה, יש של ראש, יש של הגוף ויש של הערווה. אלה של הערווה קוראים להם הדבושקס, אתה יודע. זו של הראש לא תלך לגוף, וזו של הגוף לא תלך לערווה, והפוך גם כן לא. זה לא פשפשים. עכשיו יש פרושים, בדרך כלל הם יושבים אצל כלבים, אבל אם אין כלבים הם נתפלים לבני אדם, הוא לא זוכל, הוא עושה הופ, הופ, קופץ, מוצא את דם, טיק, קופץ. עכשיו יש פשפשפשים. הם גרים במיטות, במזרנים, במזרונים של קש, בסדקים שבין המזרונים, אתה יודע, יש דפרים כאלה וזה, בעץ של המיטות, אתה יודע, יש כל מיני כאלה שם מתיישבים. מספיק שהביאו לך אחד או שניים כאלה, מאיזה מצעים, הלך עליך. ומתרבים, ואחר כך הם עולים עליך ומוצצים את דמך, ואתה לא יודע מה, אתה קם בבוקר, אתה מלא כפתורים אדומים, כמו במפרים כאלה, כמו שיוצא אחרי הקיצת דבורה. אבל זה רק מגרד, זה לא כואב ולא שום דבר. אבל מי שיודע, יודע לזהות את זה. אז אמא שלי הכניסה את היהודיה הזו מצפת, אחרי שהיא הלכה, התרבו הפשפשים, ואבא שלי לא סלח לה את זה כל החיים. עשית מעשה חסד והכנס פשפשים הביתה. אלה פשפשים, ואנחנו היינו קוראים להם הצבא האדום, כי יש להם צבע חום אדמדם. ובקיבוץ, כל יום שישי, מה אתה הולכת לעשות? לתגן את הפשפשים. כן? היינו לוקחים, אתה יודע מה זה, פרימוס כזה של הלחמה? זה פרימוס לא כזה, זה מיכל נפט, אבל יש לו כזה, הוא יורק אש. אתה מלחים איתו. אז זה היינו מדליקים, מיטות ברזל היו שורפים, על המזרונים היינו שופכים בקבוק נפט. זה היה גומר אותו. אבל בצריף היה צריך לשפוך על הקירות, הכפולים, העץ ודיקט וזה. ואחרי ששמת על המזרון, איפה אתה תוכל לישון עליו? ישנו, אתה רואה, אני חיה טוב מאז, לא קרה לי כלום. אז זה סיפורים של פשפשים ושל צדקה. עכשיו, הדבר האחרון שהיה לפני מלחמת השחרור, והכי ארוך והכי נורא, באפריל 1936, תף רי צדיק וו, פרץ עוד פעם בכל אותם המקומות, ירושלים, חברון, צפת, חיפה, בכל הארץ. וזה התחיל תמיד בגבול יפו תל אביב, כי ביפו גרו יהודים, את השכונה היהודית, ועבדו שם יהודים, וערבים עבדו אצל היהודים, וכל מיני דברים. ובמושבות, אתה יודע, הרי הערבים היו עובדים אצל היהודים, כי הם לקחו פחות כסף מאשר היהודים בעבודה. הפרדס וכל הדברים האלה. אבא שלי חזר באמצע היום הביתה, ואם הוא היה חוזר באמצע היום הביתה, אז הבנתי כשכחה משהו לא טוב. בקיצור, הוא עבד בעיר התחתית, במחלקת עבודות ציבוריות של הממשלת הבנדד, ועבדו עם ערבים, והתחיל השחיטה. ובתחנת הרכבת, אז הוא נכנס, עלה על הקרון, והם התפרו על הרחבה. אז הוא יצא מדלת השנייה, הרי עקרונות יש להם, הרכבת עמדה, יצא לצד השני, שיש עוד מסילות ועוד זה, והלך ברגל ועקף את הכל ויצא, והלך את 6 קילומטר ברגל הביתה לקריית חיים. וזה התחיל 3.5 שנים לאות של שחיתות. הייתה תף רש צדיק וב, זה 36. מה זה אומר שחיתות? תראה, יש על יד טבעון, למשל, שני יישובים, אחד זה אלרואי ואחד זה קריית חרושת. כורדים גרו שם.
ברמה, אתה לא מתאר לך, הם גרו כמו, אני כלב לא הייתי מכניסה לגור, באיזה תנאים שהם גרו, אבל קורדים יש להם משהו נפלא. הם יושבים במקום, ישחטו אותם, יחתכו אותם, הם לא זזים. נכנסו, פתחו את המשפחה מאוזן לאוזן, את כל הילדים, את האבא, את האמא, את הכל. לא משפחה אחת, כמה? אחר כך בטבריה. עכשיו, לפני זה, אתה יודע, עז א-דין אל-קסאם, הטיל הזה על שמו, הוא היה בראשית שנות ה-30, הוא עשה לעצמו, אתה יודע, והוא היה תוקף בכפר ישוע, בנעלה למשל, הוא זרק רימון לתוך בית, תינוק שישן במיטה, נהרג, וכאילו מרוב רסיסים הוא נתקע לתוך המזרון והנוצות של הסמיכה. שחטו אנשים, זרקו, דברים איומים. עכשיו, עז א-דין אל-קסאם, הבריטים תפסו אותו ותלו אותו. עוד ב-1932-3, הוא קבור בנשר, היה שם כפר ערבי בלדשך. על יד נשר, איפה שהמחצבות של המלט. שם היה יישוב יהודי, ועל ידי בלדשך, והוא היה מבלדשך, אז קברו אותו שם, ואת הקברות, שם יש עד היום את הקברות שלו. אז זה היה 3.5 שנים רצופות, דברים איומים. למשל, תף רש צדיק ח', תרצח, 1938, סבא שלי היה כותב לנו מכתבים מחוץ לארץ, הוא היה כותב תרחץ, כי אחרת תרצח. זה קצת, אתה יודע. והיו ראשי כנופיות מאוד ידועים. אחד זה היה אבו דורה, אחד היה אבו ג'ילדה, ועוד הרבה כאלה. וזה היה דבר נורא. עכשיו אנחנו קראנו לזה, לכל הדברים האלה, בשמות מאוד מכובסים. 1920 מאורעות תף ריש פי. 1921, שזה ברנר וזה, מאורעות תרפה, תרפה א'. 1929 מאורעות תרפת, שזה ה'. ואחר כך מאורעות תרצב, תרצת. 3.5 שנים. עכשיו, אבו ג'ילדה, פעם, אני לא זוכרת מי מהשרים האלה שהיה מחוץ לארץ, לא כאלה, מהצמרים. אז הוא אמר על בושה דיין, הוא אמר, הוא אבו ג'ילדה. הוא מסוגל למה ש... היה לו באמת, הוא היה כמו איש כנופיות. הוא הרי שם הברות שלו. יש, לא עוצר באדום, יש ספר עליו, כן? תסלח לי, הוא השכיב את הבנות מכל צד ומכל מין ומכל סוג לשתי דקות. משהו נוראי. והוא היה אדם בלי מצפון ובלי יושר ובלי שום דבר. והסיפור הכי יפה עליו שידעתי זה מילדות שלו. ההורים היו ממייסדי דגניה ואחר כך עברו לנהלל, קודם לחצר הגדולה במרחבי ואחר כך נהלל. ויש לי חברה שבעלה היה מילדי דגניה, אבא שלו היה ממייסדים בנהלל. והוא למד עם משה דיין באותה כיתה. אז הוא אומר, עמדנו בחצר ושיחקנו כדורגל או משהו, והגיע משה, עכשיו אם לא יודע שזה, משה הגיע, אמר גם אני רוצה, אמרו, אתה לא יכול עכשיו, יש קבוצות מלאות. ייגמר המשחק, אז אחר כך הוא אומר, הוא לקח מסמר ותקע אותו בכדור ושם את הרגל, שיצא האוויר ואמר, אם אני לא משחק, אף אחד לא משחק. הם היו אולי בני 10 או 11. ואז הוא הוסיף החבר, והוא היה חבר מאוד טוב שלו, אומר, זה משה. והם סלחו לו כולם. עכשיו אני חוזרת לעניין הזה של אבו ג'ילדה. זאת אומרת, אחד מישהו פעם מהשרים אמר שמשה דיין הוא כמו אבו ג'ילדה. ראש כנופיות היום ונורא. והשני זה אבו דורה, הוא היה כזה. גמד, רוצח, מזעזע. והדבר הכי ידוע שהוא עשה, ידוע במרכאות כפולות. הוא נכנס בלילה עם אנשים שלו, או שאנשים שלו נכנסו, לאטלית, המחנה הצבאי. היה שם מחנה של עצירים. ערבים, פושעים, גנבים ורוצחים, ואיך ידעת שמי רוצח? כולם הלכו בבגד חום, כמו מבד סקים כזה, חום, וכמו אוברולים כאלה. ואיך ידעת? הרכבת עברה מאוד קרוב, אז ראית את המחנה. וראית שם פתאום מישהו בחליפה, אוברול אדום מבריק. זה היה נידון לתליה. נידון, עוד מלכותו, וזה לתליה, עצת נשמתו וירחם עליו האל. היה מין דבר כזה בפסק דין. ועכשיו, במחנה הזו היו שוטרים ששומרים על זה, אז היו השוטרים ערביים, מה שקראו אז רפירים, גפירים, זה בין עין לרייש, זה רק זה, רפירים, גפירים היינו קוראים לזה. היו להם כובעי פרווה, כאלה, בצבע חום של כבש, וגדים כמו חקי, כהה, והיו שוטרים של המשטרה הבריטית. גם אלה היו שייכים למשטרה הבריטית, אבל היו יחידות נפרדות, הם שמרו לעצירים, והיו שם גם שוטרים יהודים שהיו עם המדים הכחולים,
בקיץ זה חקי וכובע כחול כהה, בחורף זה כחול כהה, צמר וכו'. ומשפחה גרה, הם גרו שם מהמשפחה, ורצחו את האבא, ואחר כך נעלמה האמא עם ילדים. ולא ידעו מה איתם. אחר כך התגלה איזשהו דבר, שאת הילדה לקחו אל המחנה שלו, איפשהו ישב מערה או איפשהו מהיו כנופיות שלו, בערי מנשה או משהו כזה, והוא התכוון להשכיב אותה. זה מה שהוא היה עושה. אז הייתה אישה שטיפלה בה, אז היא כל הזמן משכה את זה, משכה את זה, משכה את זה, משכה את זה. איך אני יודעת כל הסיפור? רינו אותה אחרי שנים, ואני ישבתי ושמעתי את כל התוכנית. אז היא אמרה, האישה אמרה לו שיש לי וסת. אז ככה היא משכה את זה ומשכה מפה ושם, ואז אני לא זוכרת אם עשו איתו עסקה או משהו. לא זוכרת, והיא השתחררה. כנראה שמשהו תמורת משהו, אני לא זוכרת מה. ועברו המון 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 שנים. ובאופן מקרי נכנסו מטיילים לאיזה מערה, ומצאו שם שלדים, ומצאו פרטי לבוש. ואמרו שזה כנראה האימא, והיה שם עוד ילד או שניים. ולקחו את הלבוש, והיו כפתורים, והראו לה ואמרו לה, תגידי לי, את חושבת שאת יודעת מה זה? אז אמר, בטח, זה החולצה של אימא שלי. עכשיו, זה כבר כשהייתה גדולה, מצאו את זה אחרי עשרות שנים. אתה מבין מה שהיה? עכשיו, מה היא סיפרה? הוא היה קטן, אז גמד כזה, אתה יודע. אז אם את כל החזה היה מחוסה אצלו מדליות ופחיות, וביניהם, מה אני ראיתי את הסמל של הנוער העובד? הוא הרי לא ידע מה זה. אבל זה איזה סמל, זה איזה משהו כזה, את סיכה. אז גם זה היה תקוע לו בין כל הדברים. אז זה עכשיו, הבריטים אפשרו להם, הם כאילו התמרדו בגלל הספר על העלייה הגדולה שבאה מגרמניה. הגיעו, פתאום התחיל, אתה יודע, לפני מלחמת העולם, אנשים חיפשו אז הם עשו את הפרעות האלה כדי שזה ייפסק. והבריטים בסוף, הם ראו שאין לזה סוף ופרצה מלחמת העולם השנייה, והם לא הפסיקו כל כך. אז עם הבריטים אין חוכמות, אתה יודע. לקחו מטוסים, לקחו תותחים, ותפסו לשון. אתה יודע מה זה לתפוס לשון? לתפוס שבוי ולהוציא ממנו את המידע. והם הגיעו לכל המקומות, אף שהם היו מחופרים שם במערות וזה, והוציאו אותם להורג. אני חושבת שאת אבו דורה תלו. וגם את אבו ג'ילדה. אז הנה, ועכשיו, זאת אומרת, זה הסתיים רק כשהבריטים לקחו את זה ברצינות כמו קרב. והכי מצחיק, יש צילומים הימים ההם, אז הרי בצבא הבריטי יש גם יחידות סקוטיות, ואפשר להשתגע, זה כל כך מצחיק, לפעמים אתה רואה אותם של מחצאיות. הולכים, דופקים בבתים, אתה יודע, ומוציאים ואוסרים ועוצרים וכו' וכו' וכו'. אז זהו, זה היו המאורעות של תרצב תרצת, ואחר כך מלחמת העולם השנייה. אבל איך זה השפיע על האווירה בבית? דיברתם על זה? בוודאי. הרגשתם איום? בוודאי. כל פעם מישהו אחר נהרג. אתה לא מכיר את חיפה בוודאי, אבל בשליסו מקריית חיים לחיפה, אתה נוסע, אתה יודע, כביש חיפה אקו, אתה מגיע למקום שנקרא צ'ק פוסט. אתה פונה ימינה וזה לכיוון חיפה. היום יש כבר גשרים ומחלפים, אבל אתה נוסע. קריית חיים, צ'ק פוסט, היו שם הבריטים בודקים כל מיני דבר. נוסע ימינה, מגיע לנקודה. ממשיך ישר זה לעיר התחתית חיפה, עולה למעלה זה לאדר הקרמל ולכרמל. עכשיו, כשאתה מתחיל לעלות, יש שם איזה ודי איום ונורא, ודי רושמיה. ממש במבואות של חיפה העילית. אז אני זוכרת שאמא שלי עבדה שם בגן של שכונה יהודית שהייתה ליד הערבים, אז הייתה יורדת את הוודי הזה ועולה אותו כל בוקר מחדש. הלכו הבריטים, בנו שם גשר נפלא על קשתות ענקיות, אתה יודע, זה ממש, זה עמוק, זה חתיכת ודי. והערבים היו יושבים על הגשר הזה ויורים לתוך האוטובוסים. ולאוטובוסים, הדבר היחיד שהיה להם, היה רשת שכמו של גדר, על החלונות שלא יזרקו רימון פנימה. ונהרגו, ונפצעו, ומה שאתה רוצה, וזה פחד. ואבא שלי עבד בעיר התחתית עם ערבים, ואני התעקש כמו חמור גרם לנסוע כל יום רק ברכבת לחיפה. זה היה יותר מהר ויותר פשוט. ואני חושבת שבן אדם שלא מפחד בכלל, אז באיזשהו מקום גם כלא נורמלי. אדם נורא אני מפחד. הבעיה היא איך הוא מתגבר על הפחד. לא משנה. למשל, הוא חזר באמצע השנים האלה, בית היום אחד בצהריים. תכף ידעתי. מה קרה? הוא עבד ועוד יהודי אחד, דתי עם פאות, עבדו, ועל ידם עבד חסן. חסן היה איש כנופיות.
לאבא שלי היה רב איתו תמיד, אבל הם עמדו יחד, זה ממשרה ממשלתית, אתה יודע, זה לא זורקים דבר כזה. ויום אחד אבא שלי בא הביתה ואמר, היום יש לי, הוא בא מוקדם ואמר, קרה אסון, מה קרה? חסן הרג את פלשל, פלשל היה שם המשפחה של האיש הזה. הוא הרים פלט השיש, והוריד לו לראש וגמר אותו. והוא המשיך לבוא לעבודה. ואז יום אחד בא הביתה, אבא שלי אמר, היום יש לי, מה באת מוקדם? שוב קרה משהו, היום יש לי חג, בא החג, חסן התפוצץ, תאונת עבודה, הוא הכין, אתה יודע, היו עושים קופסה עם חומר נפץ, עם מסמרים, זה פרימיטיבי כזה, אבל זה הורג טוב מאוד. אז הוא הכין והתפוצץ יחד עם זה, אין חסן. זה סתם. אבל מה חסן? לא הבנתי, מה... הוא היה איש כנופיות. הוא היה... שהוא בא לקחת פרוטקשן או משהו? לא, לא, הוא היה מטעם כנופיות לרצוח יהודים. הוא היה מגיע ו... הוא היה עובד, ומפעם לפעם הוא היה יוצא שם, אתה יודע לזה. איפה הוא היה עובד? במחלקת עבודות ציבוריות, בחיפה תחתית. כן. הוא היה עובד של הממשלה? כן. הבריטית? כן. אוקיי. מה את יכולה לספר לי באמת על הממשל הבריטי, על הבריטי? אני אספר לך דבר מאוד מעניין. היה לי תמיד שלושה ניסיונות מאוד מעניינים. אבא שלי היה נוסע לפעמים לעמק ישראל ולעמק בית שאן, לתקן דברים שהממשלה אחראית להם. אז היו נותנים לו שוטר ליווי בזמן הפרעות האלה. אגב, זה מכבסת מילים מאורעות. בסך הכל היו פרעות פוגרומים קשים. אבל שם אנחנו למדנו, שם זה ההתחלה של צהל בדברים האלה. עוד לפני, אבל שם זה ממש... שמעת על וינגייט? כן. מה הוא חידש? היישובים היו מתגוננים, ואם תקפו אותך, אז ניסית להדוף את ההתקפה. והוא אמר לו, אנחנו לא יושבים בתוך הגדר, אנחנו נצא מחוץ לגדר. אנחנו נקה אותם בכפרים שלהם. וזה היה החידוש שלו, וזה פלוגות הלילה של וינגייט. זה הייתה הגדולה שלו. הוא האמין בתנך, הוא היה לו תנך, אשתו הביאה את זה אחר כך במתנה, כאן לאחד המוזיאונים. הוא הלך עם תנך בכיס, האנגלים הם מאוד תנכיים, מאוד. והוא אמר, אני רוצה ללמוד מגדעון. גדעון לא חיכה שיתקיפו המדיינים והמלאקים. הוא בא אליהם בשקט בלילה מתוך המחנה שלהם, ושם הוא גמר אותם. וזה מה שהוא לימד. עכשיו אני חוזרת אל ה... על הבריטים. כן. אז אבא שלי, כשהיה הולך לעבוד בכל מיני מקומות כאלה, נתנו לו שוטר. שוטר, איש משטרה שילווה אותו עם נשק. והוא לא אהב את היהודים, הוא לא אהב. היו לו עם אבא שלי ויכוחים מאוד אינטליגנטיים ומאוד כאלה, אתה יודע, אבל הוא לא אהב. אבא שלי יום אחד אמר לו, תגיד לי, סליחה, אתה לא אוהב יהודים? מה? אם יקרה משהו, אתה צריך לגונן עליי. אז הוא אומר, בוודאי. הוא אומר, זה התפקיד שלי, אני ארג לפניך אם אני אצטרך. זה לא שייך למה דעתי עליכם. זה אנגלי. יותר מאוחר, כשהתחילה, כבר נגמרה מלחמת העולם, וצ'רצ'יל וכל אלה הפסידו את השלטון, ועלתה מפלגת הלייבור לשלטון, ומאז התחילו הצרות הכי גדולות שלנו, כבר נגמרה המלחמה, ונשארו שארית הפלטה, המסכנים האלו, אנחנו ביקשנו, סליחה, רשות ל-100,000 ראשונות עלייה, אלה שיושבים בגרמניה, במחנות העקורים, שנשארו בחיים מהשואה. שני מקרים נוספים עם נציגי המשטר הבריטי, או שלושה מקרים משעשים, כשלמדנו לבחינות בגרות, אז היינו תמיד לומדות 2-3 ביחד. ופעם אחת, ראשונה ואחרונה ויחידה, הטילו עוצר, בשבת השחורה הטילו עוצר גם על קריית חיים. אני יצאתי מהבית והלכתי לחברתי ללמוד למבחן באנגלית. ונעמד מולי חיילצ'יק מסכן קטן, והזיק לי שלט כזה שבעברית היה כתוב curfew באנגלית, שלא ידעתי אז בדיוק מה המילה, ידעתי שייקספיר, אבל לא מה זה curfew, וכתוב שעוצר צריך להישאר בבתים. אז הוצאתי לו, בדיוק היה לי שייקספיר, מקבט וסיזר שלמדנו, ומשוררים כאלה, ואמרתי לו, matriculation. matriculation זה בחינת בגרות באנגלית. אז הוא עשה צדיע, ואחר כך עשה לי ככה גאון. אז חביב, פתאום ראית שמאחרי המדים וזה יושב נער מפוחד, מסכן, קטן, ואתה יודע. זה היה פעם אחת, שנייה כבר. עכשיו, באותם הימים הם הטילו כל פעם עוצר. נניח, אם מישהו לחי אצל, שם ירו ברחוב, שדדו בנק, הם היו שודדים בנקים לצורכי המימון המחתרת שלהם. טוב, הם גם ירו באנשים ונהרגו יהודים, מרוב שמחה גם כן. במרכאות.
אז איתי לו עוצר, אני הייתי אצל חברה, ואני לא תל אביבית, זה היה בתל אביב, אני התארחתי אצל מישהו. אז זה קומה, זה בית משותף, אבל לקומה ראשונה, יש, והיא ואני ניגענו כל פעם על הפסנתר. ובדיוק על המדרכה עמדו שני אנגלים, חיילים, ושמרו. קלניות, אתה יודע מה זה קלניות? זה צנחנים. הדיוויזיה השישית, הדיוויזיית הצנחנית, צנחנים השישית, המוטסת. הביאו אותם מנה מקפריסים. והם עומדים, ואני צריכה ללכת, וכבר היום שליל שבת, ואוטוטו זה קיץ אמנם, אבל כבר מתחיל, אתה יודע, אז מה, אני אומרת לה, ליזה, מה עושים? היא אומרת, חכי רגע. יצאנו שתינו למרפסת, והיא אומרת להם, היא דיברה אנגלית, הייתה גדולה מני בכמה שנים, היא כבר הייתה, אני חושבת, על הדוביז משרד. אז היא מסבירה להם שאני פה, ואני צריכה, ואני זה, אני לא יכולה לשאר פה, יש פה באיזה מקום. אז הם אמרו, בסדר, בתנאי שתנגנו לנו משהו. אז הם שאלנו, מה אתם רוצים? אז היא נגדה משהו, ואני נגעתי במשהו של שופן. ואז ירדתי, והם ביקשו סליחה, אבל אמרו לי שהם צריכים להחזיק אותי, אנגז'ה. אתה יודע מה זה? כמו שולחים חיבוק של זרוע, משני הצדדים. וככה זה יראה כאילו שאנחנו מובילים אותך, שעצרנו אותך, כי אסור לנו בעצם כלום. אז הלכתי איתם שמאל, ימין, וצחקנו, ודיברנו, וזה וזה. והביאו אותי למקום שהייתי צריכה לתרח, והם עמדו וחיכו, היו שם איזה חצי תריסר מדרגות, עד שעליתי ושפתחו לי את הדלת. כי להיות בטוחה שאני הגעתי, שנכנסתי והכל בסדר. והפעם השלישית הייתה, לא, היה לי איתם גם מפגש בקיבוץ. זה השבת השחורה, אחרי השבת השחורה. אבל פה, כשכ"ט בנובמבר הכריזו, 29 בנובמבר 1949, 47, למחרת, ב-30 בנובמבר, כבר שרפו את כל המרכז המסחרי החדש, איפה שהיום, אני תמיד רוצה להגיד את השם האנגלי, שלום ציון המלכה, קראו לזה פרינצס מרי, שהיא אחותה של אליזבת, זאת. אז שרפו את כל המרכז הזה, ואני קיבלתי בדואר, לא היום, היה צ'ק דואר, צ'ק בנקאי של דואר. הוריי הלכו בקריאת חיים לדואר, הכניסו כסף, קיבלו קבלה כזו, ואת זה הכניסו למעטפה, שולחים לי בדואר. אני מקבל, זה כמו צ'ק, אני הולכת עם זה לדואר פה, בבניין ג'לרלי, דואר הגדול, והם מוצאים לי כסף. אבל שם היו בווינגרדים. זאת אומרת, האנגלים עשו בכל העיר הזאת, בגלל התנגשויות של האצל ושל הלכי, וכל מיני מצב מתוח וזה, הם החרימו חלקים של שכונות, והקיפו אותם בגדרות טייל, והתיישבו בפנים, כמו במבצרים. עכשיו, בשביל להגיע לדואר, אתה יודע, הרי הבניין הזה יושב על צומת רחובות, אם אתה מסתכל מהגג, אתה רואה, פה יורד שלום ציון, שם זה לשער יפו, וחזרה זה לשער רחוב יפו, וזה מתפצל, אתה רואה משם את הכל. אז את כל האזור הזה הם גידרו, זה היה אחד מהבווינגרדים. עכשיו, אז אני הלכתי, וזה כבר היה מגודר. אגב, חלקים רבים בעיר, למשל, אבל כל הבווינגרדים האלה הגיעו עד רחוב קינג ג'ורג' באזור של בניין אלברייך. הסוכנות היהודית. זה היה הגבול. לרחביה נכנסתי, כבר יכולתי לשוטט כל הלילה. העוצר לא חל על רחביה. אני לא יודעת מה הסיבה. זה היה בתחילת רחביה, אבל הלאה בפנים לא, ודודה שלי גרה בפנים. על כל פנים, אני הלכתי, קיבלתי בדואר, עדיין לא עבד, ב-30 נובמבר עוד דואר עבד, אחר כך גם לא היה דואר, ולא שום דבר. ואני ניגשת עם השטר הזה, כן, שקיבלתי בדואר, לשמה ועומד שוטר בריטי כזה, ארוך 2 מטר, אתה יודע. אתה יודע שלמשטרה הבריטית לא לקחו פחות מגובה מסוים. זה היה חייב להיות, כן. בעיקר האלה שבאנגליה, הבובים האלה, אתה יודע, עם הכסדות הכחולות האלה. האיש שלי קורא להם אומנת. מטפלים כל כך יפה באנשים. אני חוזרת לכאן, ליד הדור הגדול, ואני באה, והשוטר, ופה רחוב שלום ציון, או פרינצס מרי בוער כולו, והוא אומר לי, "May I help you, lady?" אז אני אומרת לו, תראה, אני מראה לו, שם כתוב גם בעברית וגם באנגלית. אז הוא אומר לי, תראי, את לא יכולה להיכנס עכשיו, יורים הרי, הכדורים הולכים משם. הרי כל פרינצס מרי, רובו, היה ערבי. והם הדליקו שם, אתה יודע, סכניות של יהודים שהיו. הוא אומר לי, את תלכי, יהרגו אותך, אבל אם את מוכנה לתת לי את הדבר הזה, תבואי מחר באותה שעה, אני גומר את ה... ותחתמי על זה, כן? ותעודת הזהות שלך, לברית, יש לי תעודת זהות מהזמן של הבריטים גם כן. אז אני אהיה כאן ואני אוציא את הכסף ואני אחכה לך פה.
ואני, אתה יודע, אם הוא היה נבלה, אז הייתי נשאר בלי גרוש. הלכו לי לחודש שלם, שכר לימוד, שכר דירה, אוכל, כל מה שצריך. אז נתתי לו את זה, ולמחרת באתי, ובאתי טיפה באיחור, אז הוא אומר, אני כבר דאגתי לך, חשבתי שקרה לך משהו. אני גמרתי כבר את המשניות, אני מחכה לך פה, הנה הכסף. זה, אתה יודע, אגב, לא לימדו אותי אף פעם בתנועה שלי, במחתרת שלי, לשנוא אנגלים. לא ליבו אותנו לשנאת אנגלים, אף פעם לא. באחרות כן, במחתרות האחרות כן, אצלנו לא, ממש לא. אגב, אבא שלי שנא ערבים, זה היה דבר מזעזע. בשבילו הם היו כמו הקוזאקים, אתה יודע, פוגרומשטיקים. פוגרום זה פרעות כבדות, שהיו מרימים, אתה יודע, ילדים של יהודים על מין חרב סכין, מהסוס, מרימים ככה על זה. זה, האמא שלי ראתה בעיניים ואבא שלי, אז בשבילו כל אחד שרוצה לפרוע ביהודים זה אותו דבר. אז איך הוא היה מצטט לי? טוב שבגויים, הרוג. זה כתוב בתלמוד. קיצורו של דבר, זה מקרה מאוד מעניין. לעומת זה, לפני כן, לפני שבאתי ללמוד, הייתי בקיבוץ, בין התיכון והלימודים. קיבוץ דורות. אתה יודע איפה זה? שמעתי. זה שער הנגב. פעם קראו לזה נגב. זה היה סוף העולם באמצע שום מקום. עם קטם אחד ירוק של הדשא בין הבתים של הבתיקים. בתים. כל אחד היה לו שם חדר. ושם היה, בכל קיבוץ היה סליק. איפה שמחביאים נשק וכל מיני דברים כאלה. ומישהו הלשין, אני לא יודעת מה, הם עשו חיפוש בדורות ובקיבוץ רוחמה על יד. ואל תשאל, סגרו אותנו בחדרים. חדרים, זה פחונים. עכשיו, כל פחון היה חם נורא, אתה יודע מה זה בקיץ סגרו שם גם פה. צריף מפח, בלי בידוד, פח. אז היו עושים משנבים כאלה בגובה של הדבר הזה, שמת במיטה. איזו רוח קלה נושבת. בקיצר, על ידינו היה חבר'ה של בחורים שהיו יוצאי מחנות ריכוז. וסגרו את כולנו בחדרים. אז האחד ביקש שם, הוא לא ידע אפילו אנגלית, הוא ידע הונגרית וגרמנית אולי. בקיצר, מה הוא... דרך הרשת הוא השתין להם. הם לא נתנו לו ללכת לשירותים, אז הוא השתין. הוא עשה את זה בכוונה, אתה יודע. אבל אנחנו בנות, היינו שלוש בנות בחדר, ביקשנו, אז אמרו אחת-אחת לא, אבל שלוש. בסדר, והלך אתנו חייל צ'יק ללוות אותנו עם רובה. היו שירותים קרוב אלינו דווקא טובים, בנויים כבר כמו שצריך עם הסלות, הסלות ברבים, הסלות בסמיכות. ואנחנו שיגענו אותו, כי ישבנו לנו בפנים. יש חרסינה על הקירות, יש, והקירות לא עד למעלה, אז יש אקוסטיקה מצוינת. הוא מסכן עומד בחוץ ונצלה בשמש, ואנחנו יושבות לנו מדברות שם דיבורים, אתה מבין? אז זה ככה, הם דרך אגב שם בקיבוצים שם עשו חיפושים לזה היה קשה, הם היו גונבים דברים. היו פושטקים, כמו שאצלנו, נכנסים חיפוש בשכם, הם גם כן בשעתו. הם חבר'ה עד היום גונבים. גונבים כסף, גונבים טלפון סלולרי היום, כל מיני דברים כאלה. פעם היה דבר שקראו לו מכתבה, מכתבייה. מין דבר כזה גדול מקריחת אור ובפנים בלוק מכתבים ומקום למעטפות ומקום לבולים ומקום לעת וסוגרים את זה עם קליק כזה וזה נורא יפה וזה היו נותנים מתנה עם הקדשה אז זה הם גנבו ועיתים הם גנבו ושעונים הם גנבו אבל היו כל מיני ואחרון אחרון חביב אתה זוכר שהיה פעם צעדת ירושלים? לא כאן, מכל הארץ היו הולכים ארבעה ימים ברגל ברגל הלכו מכל קצות הארץ הזאת. ואז הכל היה מתקבץ. היו כאלה שבאו מהדרום ובאו מכיוון עם קרם וזה, והיו כאלה שבאו מכל הזה, ואחר כך הייתה הצעדה הגדולה ברחובות ירושלים. עכשיו, אני גרה פה, ואני באה אליי חברה, אני רוצה לראות את הצעדה, אני שומע דברים כאלה בא לי למות. אני לא אוהבת התקהלויות. שרה, אני מוכחה. אז הלכנו כאן ברחוב שלי, יש על הפינה של, אתה לא מכיר את פה, עוד שכן מכיר. יש ירידה לרחוב הגיא. כשאתה הולך כאן עליי, יש עצים ברחוב וצל, ויש מקום של, לפני מעבר חצייה, יש כזה, אתה יודע, נו, מין מעקה ברזל כזה. אנחנו עומדות שם ומחכות, כי הצעדה עוברת דרך רחוב וחלוץ. ופתאום אני שומעת מרחוק, שערה, שערה, שערה. היא צועקת לי ככה, אני מסתכלת ועושים לי ככה, אני אומרת לך, כיפור רגע, ואני עולה, וקצת הלאה, כיוון למעלה. אני מוצא שם כיתות שלמדו אצלי בשעתו, ולא הייתי מחנכת שלהם, לימדתי אותם רק היסטוריה. ותורה שבעל פה, באזרחות. יופי שאת בירושלים, אמרתי, כן, איך אתם יודעים? תראי, כשאת לימדת אותנו, כל כך הרבה דיברת על ירושלים, אז אמרנו, שרה נעלמה,
הם כבר היו בתיכון ואחר כך זה. אז איפה יכולה להיות? בטח נסע בחזרה לירושלים. סיסו ושמחו, בסדר, אני חוזרת לכאן, והולכים כל מיני, אז יש קבוצות שולחות, ויש קבוצות מחוץ לארץ, ויש יחידים מחוץ לארץ. פתאום חברתי ואני, ואנחנו אותו, אותה חתיכת בצק, מאותו דור, אז אנחנו אומרות, תסתכלי, הולכים שני חיילים, English soldiers, אתה יודע שהם היו הולכים במכנסיים קצרים עד הברך, גם בחזית, תראה פעם סרטים ישנים, במדבר המערבי, נגד רומל, הם נלחמו עם מכנסי חקי קצרים וגרביים עד כאן. ככה, הולכים שניים כאלה, כיפה אדומה, קומטה אדומה, עם כלב זאב, ואני עומד איתה ואנחנו רואים, קלניות! זה לא עושים לנו ככה. אתה יודע שבפיליטונים שהיו מציגים בתיאטראות, אז תיאטרון סטירי, כל ערב היה מחליף. וכשהתחיל השיר של אלתרמן, קלניות קלניות, ששנה דמרה שרה, אז התחילו לעשות מזה כל מיני קונצים. הזמרת והחיפושים והזה, וקלניות, קלניות. והם לפעמים היו עוצרים אנשים בגלל דבר, הם רזו בזה גנאי. אז אתה יודע, אז פתאום אני, אבל זה אחרי שנים, אני מדברת עכשיו על שנת 75 או 74, יעשה חשבון. אז הם כבר מבוגרים, אבל נראים נחמד, ותשמע, קיבלתי דפיקות לב, זה היה כיף לראות אותם. זהו. אני בכלל אנגלופילית, אני הייתי 6 פעמים באנגליה, ואם הייתי יכולה לנסוע היום, הייתי נוסעת עליה לשם, פשוט נפלא. עכשיו אמשיך לשאול, כי אחרת אני אלאה אותך עד אור הבוקר. תזכיר לי, היית בבית ספר, באיזה בית ספר היית? בית חינוך לילדי עובדים על שם חיים ארלוזורוב, בית חינוך של תנועת העבודה, בית חינוך לילדי עובדים. עכשיו, השכונה הייתה השכונה של עובדים. לפני שנים לא רבות מישהו תקף אותי, אתם לא נתתם למזרחים להיכנס אצלכם בשכונה. אמרתי, מה אתם מבלבלים את הראש? זו הייתה שכונת עובדים, פועלים. היו המון מזרחים שהם לא היו בדיוק פועלים. הם עבדו במסחר, חנויות קטנות של בדים, בשוק. למשל, כל רחוב, רחוב סירקין בחיפה, זה היה כמו מחנה יהודה פה. שוק אחד גדול, שם הם עבדו. פטרוזיליות ועגבניות וזה והם היו סבלים, היו כל מיני דברים. אבל זה היה כל זה. עובדים עובדים ממש, אבל אלה היו מאורגנים בחיפה לבד, סלוניקאים. נסע בחושי, כשבנו את נמל חיפה הגדול החדש, בשנת 33 נעשה לסלוניקי, והביא משם סברים וסבלים, וסלוניקי הייתה, הנמל היה יהודי, שבימי שבת הנמל לא פעל. נמל סלוניקי שבת בשבת. ולכן היו שם יהודים ג'ברים, כשהיטלר שלח אותם לאושוויץ, אז היהודים האחרים אמרו, זה גויים, זה לא יהודים. כי אם אתה לא מדבר יידיש על זה, אתה בטח לא יהודי. הם דיברו יוונית וספניולית. אז אחר כך סיפרו האלה, האשכנזים, אמרו, רק שלקחו אותם למשרפות ושמענו אותם צועקים, שמה ישראל, הבנו שהם יהודים. זה כאלה. סלוניקאי זה סמל לכוח, וזה היה כיבוש עבודה, כי כל העבודה הזו הייתה בידיים של ערבים. והבחושי שהיה ראש מפאי, ואחר כך ראש העיר הראשון של חיפה, הוא החליט שצריך כיבוש עבודה, להביא פועלים. אז אני עכשיו חוזרת. היו לנו מזרחים בחיפה, אם הם היו עבדו או בחברת חשמל, או בעבודות, אתה יודע, כאלה של איש עבודה, נו, זהו. אז הם התקבלו. ולא, אז תראה מה הלכו לטפול עליי. בגין הרי הצליח להסיט את כולם, נגד הקיבוצים ותנועת העבודה וזה, אז אתם לא נתתם, איך אמרו, פרנקים, להיכנס. אמרתי, אז זוי, היו לנו כמה וכמה. לפי מה, אם אבא היה בן אדם שעבד, או עבודת כפיים או משהו שקשור לעבודה, לא איזה סוחר. סוחר זה לא אצלנו. זה שכונה שהוקמה לפועלים. אנחנו שילמנו בשביל הבתים, אבל זה היו מחירים מיוחדים. זה לא ככה. כמו שיקום ותיקים פה, אתה יודע, זה כל מיני כאלה דברים. זהו. תספרי לי איך הגעת להגנה. בקיץ, בחופש הגדול, שבין כיתה ח' לט', באמצע החום הגדול, מישהו הביא לי משהו מקופל, מישהו מהגדולים יותר משלנו. מכאלה שלא היינו מדברים איתם, אפילו שלום ברחוב לא היינו אומרים. מספיק שהוא היה, גם אם הוא היה מכילה שלי, היינו עוברים אחד על איזה שני ככה, וזה היה מישהו כנראה מכיתה או שתיים מעליי. הביא לי איזה גיליון וביקש ממני, קוראים לזה קשר. יש שמות וכותבים ביום זה וזה, תבואי לשם ושם, ושאני אחתום. וזהו, ובאתי. Okay. זה היה בבית ספר שלנו, זאת אומרת, ההתכנסויות מול הבית שלי. שתי קומות, בניין, על הגג שלו בזמן המאורעות, בזמן המרד הערבי הגדול.
1940. על הגג היה, קיימו את האיתות עם חניתה ואילון ומצובה. איתות. אתה יודע מה זה איתות? מורס. טה-טה-טה-טה-טה, טה-טה-טה-טה, שין-נון, זה אתה קורא למישהו. שלוש נקודות זה שין, קו, נקודה. שלוש נקודות, טה-טה-טה, טה, זה קו, טה, עוד פעם נקודה, אתה קורא לו. ואז הוא עונה לך משם, אם הכל בסדר או לא וזה. עכשיו, על הקרמל למעלה היה הליוגרף. זה מראה שאתה עושה ביום את אותו הדבר, אבל עם נצנוצים של מראה, וזה רואים שם בגבול הלבנון, היישובים שלנו שהתיישבו. אז הגג שלנו בקריית חיים זה היה הזה, ושם היינו עושים אימונים במורס בדגלים, ולמטה בכיתות היינו עושים מורס כזה, אתה יודע, פעם ידעתי את זה יוצא מן הכלל, היום אני כבר לא יכולה. אתה יודע, אתה לא עושה בכוח, זה טה-טה-טה-טה כזה. ושם היינו עושים את כל האימונים שלנו, ובחוץ תמיד היה איזה זוג או שניים, מסתובבים מחובקים, איפה אנחנו ואיפה חיבוקים, אבל הייתה לנו ברירה, כי היא הייתה לפעמים עובר משמר של המשטרה או הצבא הבריטי. אז אנחנו זוג, אתה יודע, הם עומדים כביכול מתחבקים, וגם לבושים ככה, קצת איזה מעיל גשם קצת, זה ארוך קצת או משהו כזה. והיה לנו בכיס, כי זה היה ממש על יד בית הספר, היינו לוחצים, זה היה שם מגיע. כזה שיחביאו אם יש נשק מפורק וכאלה. נו, אז שם למדנו לאט לאט. התחלנו בכלל מרובי טוטו. אתה יודע, רבועים כדורים זהירים. אחר כך התחלנו במסעות ענקיים. מסעות של 30 קילומטר. הייתי כולה ילדה בת 14.5, 15. עכשיו, הגיהנום שלנו, של הבנות, היה, אם היה, היית במחזור, אם הייתי במחזור, זה היה גאה, לא אומרים דבר כזה. זה מה? זה דבר נורא היה, אבל איך אומרים? פלסטר ושותקים. הייתי באה הביתה, זורקת את התיק ביום שישי בצהריים מבית ספר, יוצאת, חוזרת לפעמים בחצי הלילה במוצאי שבת. אז כבר לא שואלו אותי איפה היית. עכשיו, בשבת רגילה שלא יצאנו למסעות, המגרש ממול הבית, תסך, תרגילי סדר, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, אחר כך קפאפ. שמעת על קפאפ? קרב פנים אל פנים עם הזה, זה היה משהו נורא. יש תנועה כזאת, אתה מחזיק, זה מין עלה כזו, אתה מחזיק שמור. אתה לא מחזיק את המקל ישר. אתה מחזיק אותו ככה, באלכסון. ואז אתה יכול להדוף. והיה תמיד מדריך, אז לא יפה לדבר שרה במתים. הוא היה מתעלל בנו. הוא היה נותן לנו מכה כאן. עם ה... כאילו לא הדפת נכון. זה היה. ואחר כך היינו הולכים למסעות לילה, אש לילה. בין אושה לשפרעם. אנחנו קריית חיים, אתה צריך ללכת ברגל עד, אתה לא מכיר שם את הסביבה. אתה יודע איפה שפרעם? שפרעם, זה כפר, היום הוא כפר דרוזי ומוסלמי ונוצרי. ויש שם משטרה טגר, את המבצרים האלה הגדולים, כמו מצודת יואב, גם בקריית חיים יש אחת כזו. יש כמה עשרות כאלה בארץ, יש הקטנות שבגבול הלבנון, כמו נביושה ויערה ואלה. יש הגדולות, כמו ברחובות יש משטרה גדולה. נכון, בצפת יש, יש תמיד, זה הבריטים בנו. אבל מה אני אגיד לך? בנו את זה בריטים, זה משוריין, זה עמד נגד פגזים. אבל מהנדס יהודי מאנגליה עבד שם. ההגנה קשרה איתו קשר, ובכל אחת מהמשטרות האלה היה באיזה קיר, בקטע מסוים של הקיר, מקום שלא זינו אותו בברזל. בדרך כלל זה ברזל מזוין, אתה יודע, ולא סתם, אלא ככה. אז היה תמיד איזה מקום ששם אפשר היה מי יהיה צורך פעם. ואני זוכרת, לא זוכרת באיזה משטרה שהיה צריך לפוצץ, בצפת אני חושבת. זה לא הלך. ותפסו אותו, הוא היה באנגליה. והוא איבד את התוכניות. אתה יודע, אז יש כל מיני דברים כאלה. אז בשפרעם יש גם משטרה כזו. והיינו יוצאים, בקצה של קריית ביאליק היה מקום שיהודי התיישב לו לבד בשנות ה-20, קראו לו קאץ. ושתל חורשת אקליפטוס ענקי, וקראו לזה יער קץ. ושם היינו הולכים לעשות אימונים בחבלים. אתה יודע, לטפס, לעשות מדרגה עם חבל, מדרגה בהליכת זיקית, כל הקטסטרופות. ולרדת כמו שצריך, ואם לא שמת לב, אז חבל כזה עשה לך פה, כמו בסכיני גילוח. ואחר כמה לילות היינו יוצאים שם. והיו מובילים אותנו ככה, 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 ככה. פה אדמה חרושה, פה שדה יבש, שם שלף אחרי קציר ופה. ומשם מתחילים לשלוח אותנו חזרה אחד אחד.
אני בן אדם שפוחד מהחושך. לא באופן מיסטי. באופן ממשי. כי הייתה סיבה לפחד בחושך. ואז התחלתי ללכת ונדברתי עם מישהו שהוא יצא לפניי, אמרתי לו, אתה תספור כך וכך מטרים ותחכה לי, נניח 100-150 מטר. אני התחלתי ללכת והוא צץ מתוך השיבולים וראיתי וברחתי על חזרת ממשוגעת. חשבתי ערבי, יש שם כפרים ערביים, תמרה וכל מיני. עשינו שם שערוריה קטנה, מה שזה לא היה מקובל. ואמרו להם, טוב, תלכו בזוגות. עכשיו, אתה יכול בחושך לעשות ממני ככה, ותשים אותי על הרגליים, אני תמיד יודע לאן ללכת. קודם כל, באזור של שם, אני יודעת ככה, אני ידעתי, אבא שלי לימדתי להסתכל בשמיים. הוא קנה לי טלסקופ גדול והיה סוחב אותי על הגג, וזה היה מפחיד להראות לי את הציורים על הירח, וכל מיני, ומספר לי על כוכבי שביט, שאחד מהם יכול להתנגש בארץ, ולי זה היה נראה שזה מחרתיים. כשהשמש הולכת ומתקררת, אז הכול, כולם ימותו, אז גם חשבתי שזה אחרי מחרתיים. פחד מוות, זה היה אבא שלי. אז בכל אופן, אני ידעתי להסתכל בשמיים, וגם בהגנה קיבלנו את השיעורים האלה, היטב היטב, וגם טופוגרפיה, הרבה מאוד למדנו. ואני ידעתי ככה, אני יודעת איפה מערב. אני פה, הים שם. אם אני בקימה פנים לים, כאן זה חיפה, שם זה אקו, בקריאת חיים זה פה. ואני אמרתי, אני לא הולכת, לא ימינה, לא שמאלה, איך שסחבו אותנו, אני חותכת ישר. לקח לי 10 דקות, הגעתי ליער קץ ומשם הביתה. מאוד, האיש שלי לפעמים היה אומר לי, יש לך מצפן בבטן. אני לא מתבלבלת בחיים שלי. אף פעם, בחושך. ביום בטח שלו. אז זה, ככה התחלנו, בקיץ של שנת 42. זה הקיץ היה הקרב הגדול באל אלמיין, ששברו שם את הצבא הגרמני, את השריון שלהם, את רומל. אתה, מה? לא שמעתי על זה. אל תגיד את זה בכל רם להם מישהו. כן. אני רוצה להגיד לך ככה, שהגרמנים היו בשערי מצרים. המטוסים הגרמניים ישבו בחלב, שדה תעופה, בחומס, שדה תעופה, בדמשק, שדה תעופה. בהתחלה היו שם גם מטוסים של וישי, צרפתים, של שיתפו פעולה עם פטן, עם הנאצים. אחר כך הפציצו אותנו בגלל הנפט והנמל. 8 שעות הפצצה בלתי פוסקת, לא רק בלונדון, גם אצלנו. מה שהציל אותנו זה הדיונות. מקלט היה חייב להיות, בריטים נתנו לך תוכנית, בעוד חודש אני בא רוצה לראות שיש לך מקלט. נתנו 3 תוכניות, אחד הזול, אחד הבינוני, אחד היקר. אחד מהם הייתה, והם באו לבדוק שהכל בסדר. חסר היה לך שלא. אז היית משלם בבית משפט 5 סטרלינג, שזה היה הון עתק. אז זה היה ככה, ו... באותו קיץ של 42 הם עמדו בגבולות הארץ. אז משה דיין איבד את העין בצפון. הם עברו ומישהו צלף מהכיוון של הצרפתים, משתפי הפעולה. זה היה שאנחנו קשר. עכשיו הגרמנים, המופתי הערבי, היה עם היטלר. יש סרט ויש צילום והיטלר הבטיח לו שהוא לא יטפל ביהודים שכאן בארץ ישראל, הוא ייתן את זה לערבים. ונעשו אז ברחובות מכוניות, עם רמקולים, אל תשמע, זה היה, אנחנו אומרים, חרב חדה מונחת על צווארך. ובכרמל בנו את מצדה אשר בכרמל. יש שם מקלטים תת-קרקעיים עצומים, זה ישנו גם היום. זה המנהיגות של היישוב הכינה לעצמה, והנה, על החריגות שלי. זה פוצץ אותי. זה פוצץ אותי. אתם דואגים לעצמכם, ומה יהיה איתי? ועכשיו אני אספר לך עוד משהו יפה על אבא שלי. היה לו אקדח, קטן, בלי רישיון, בזמן המרד הערבי. והוא אמר, בואי נראה לך איפה זה, והוא לימד אותי לפרק ולהרכיב אותו, הייתי כולה בת 11. ואמרתי לו, אמא יודעת מזה, או יודעת איפה זה? אז הוא אמר לי, לא. אז אמרתי לו, למה? אז הוא אמר לי, תראי, אם יבואו, יעשו חיפוש ולא ימצאו את אמא, הם יכולים לקחת ולהתחיל לענות, אני לא יודעת. את ילדה, אף אחד לא ייקח אותך ולא יחקור אותך ולא יתחקר אותך בשום דבר. אז זהו. אבל אז כשרומל עמד בשערי הארץ, מה שנקרא, ומצרים רק חיכתה, ובעיראק ב-1941 כבר היה מרד של ראשי דליל קילני עם הנאצים נגד הבריטים. ואז היה פוגרום נורא ביהודי בגדד, משהו פרהוד הם קוראים לזה, משהו היום נורא. בכל אופן, אז אנחנו כבר, זה הכל הריח כבר מדבר נורא. ואז אבא שלי אמר לי, תשמעי, אם הגרמנים באים כאן, אני לא מתכוון לחיות.
אני אראה בך, אני אראה באמא ואחר כך אני אתאבד. ואני הילדה הקטנה, חשבתי לעצמי, מי שמחה? מי אתה שאתה תהרוג אותי ותהרוג את אמא ואתה תהרוג אותי? מה, מה, מה? אתה רוצה לדפוק לך? אני בלב חשבתי, כולה הייתי, אז כבר הייתי בת 14, 14 וחצי. וחשבתי, החוצפה, מאיפה יש לך את הדבר הזה? מה זה? זה פוצץ אותי אז. זה רק מראה לך גם לחריגות שלי, אתה מבין? לא מוכנה להגיד בום על כל מיני דברים. בום זה הסכמה של טמבל. כולם אומרים בום, אז אני אומר בום בום. אז זה ככה הסיפורים האלה. אז נכנסתי להגנה. מפקד מחוז זבולון היה בחור צעיר, שהוא היום בין, לפי דעתי, 94-5, הוא כבר סנילי לגמרי. הוריו היו ממייסדי בית הכרם, הוא גר פה ברחוב ביאליק 5. סליחה, 3. איך קראו לו? שמוליק מטות. איך? שמוליק מטות. מטות מלשון מטה, ממתת ואבטף. שמוליק מטות. הוא היה המפקד הראשי שלנו שם. עכשיו, בקשר לעניינים של דת, אני רק רוצה להגיד לך שהיו לנו כמה מדריכים שאז לא הלכו בכיפות סרוגות, הלכו בברטים כחולים. וזה היו מדריכים בחסד עליון שהיו לנו שם, חלקם מקריית שמואל, שזו הייתה שכונה דתית. הלכו איתנו בשבתות בלי, איך קוראים לזה, תחום שבת. ללכת שבת, הלוך ושוב, 25-30 קילומטר, זה מעבר לתחום שבת. והיינו הולכים בדרך מקריית חיים לכיוון אקו. יש מקום של ביצות היה, קורדני. שם היו מחנות צבא בריטים, שם היו הולכים לעשות את האימונים וזה. עכשיו, את המטווח הראשון עשינו בשדות של רמת יוחנן. הם היו שמים תצפיתנים על הקיבוץ למעלה. אנחנו היינו שמים משלנו. והלכנו שם, אתה יודע, אם זה רובי טוטו, זה כדורים פיצקה, לך אפשר להוציא מזה טוב מאודיים. זה בכלל לא בעיה. וכל פעם שהיה זה, אז היה לנו איפה להחביא את זה, ואנחנו היינו משחקים בצופים. אתה יודע. אגב, היינו במדים. אני אראה לך, יש לי צילומים. חקי, או מכנסיים קצרים, או עכשיו, בקשר לחריגות. יש לי צילום מהגג של קריית חיים בבית הספר, ואנחנו עושים מורס עם דגלים. אתה יודע שאפשר ככה. ויש צלליות, כנראה שהוא צילם עם השמש בזה. אבל רואים כל אחד? אני, לפי הסדר, תגיד לך, זה ראובן רומל, וזה גדליה וקסלר, זה שני המדריכים שימנו אותנו, שני יקים, ובאמצע אנחנו עומדות. ואני תמיד בראש השורה, כי הייתי הכי גבוהה. אבל בין כה וכה אתה תראה כולם בחקי, זאת אומרת, בואו שאני במכנסיים ארוכים, אני במכנסיים קצרים. חקי, אבל קצרים. לא בכוונה, כי לא היו לי ארוכים, אני יודעת, חקי. אני גם כמעט סירבתי פעם פקודה, הייתה לנו ממקפית שהייתה בגיל שלי. נחמדה מאוד ונחשבה יפה, ולא הייתה משכילה, היא בקושי גמרה בבית ספר יסודי, שזה... אתה יודע, לאנשים היו כל מיני תירוצים, זה לא רק שאין כסף, כי מי שלמד טוב קיבל מלגה בלי כסף ללמוד. אבל זה גם עניין של איך אתה ניגש לזה. היו בקריית חיים הרבה הורים שהיה להם יותר כסף מה שלנו, והם לא שלחו את הילדים, שלחו אותם ללמוד מקצוע, אחרי בית ספר עממי. טוב, אז היא הייתה כזו קיצניו מוצניו וזה, והביאה אותנו לאיזה, אתה יודע, גישרון כזה, שמתחתיו יש צינור כזה, מעבר אבל גבוה. בוודי כזה, נחל אכזב שבחורף הוא מלא מים, ואמרה לנו לקפוץ למטה, מגובה של איזה 2.5 או 3 מטר. אמרתי לה, קפצי לבד. אני אביא אותך למשפט, יזרקו אותך, אמרתי, בסדר. היא לא איזה. יש דברים שהם לא הגיוניים. היו אז ידיעות בעיתון. זאת וזאת נהרגה כי נפלה ממגדל התחמיץ. אתה יודע מה זה מגדל תחמיץ? או ממגדל המים. בכל קיבוץ היה מגדל מים, והיה מגדל שהיו עושים שם, היו בור תחמיץ והיה גם מגדל, שבשביל מהקליפות של התפוזים, של כל הדברים, היו נותנים לזה לצוס ואחר כך מאכילים בזה את הפרות. אז מה היו עושים? אומגה, אתה יודע, קושרים למעלה חבל עם אומגה, ולא פעם ולא פעמיים נשמטו בחורות. ואני תמיד לא ידעתי מה כל פעם בחורה שם נופלת ממגדל המים. מה זה? אז הסבירו לי מה זה. אתה היית צריך להיות כמו גבר, וזה היה, אתה יודע מה, גם אני פעם לקחתי נעלי זם שיפהפיות, נכנסתי לסדלר ואמרתי לו, אל תגיד לי אמא, שהוא ישים לי כאן, היו מין נעצים מסמרים שאתה לא שוחק את הסוליות. והיה גם משהו כמו רבע פרסה שמדביקים על העקב, שלא ישחק. הבאתי לו את זה ושילמתי לו ואמרתי, על נעליים יפהפיות אלגנטיות, תשים לי את זה. ובבית הלכתי בשקט, שלא ישמעו, ואמא שלי אומרת, אני לא יודעת, מה יש פה כל פעם? סימנים שחורים על הרצפה. אני לא יודעת.
יעני גבר להיות, כאילו, ללכת כמו, אתה יודע, איפה אני ואיפה ללכת כמו גבר. אבל פה אני אמרתי, אני לא קופצת, אני ידעתי שאני אשבור משהו, מה זה? אז ככה, כל מיני עניינים כאלה. החבר שלה, הממ שלה היה, הם כמעט התחתנו, אבל הוא נפל פה בקרבות של שער הגיא. הוא קבור בקריית ענבים, מכיוון שהוא היה בן יחיד, אז קברו את ההורים שלו על ידו, כבר עוד צבאי. כל מיני סיפורים זה. התיכון שהיית זה? שנתיים הייתי בבית ספר אחדות בקריית מוצקין, שזה סניף של בית הספר הריאלי בחיפה. אחרי כיתה יוד, לא היינו אומרים יוד, היינו אומרים חמישית, אתה יודע למה? אוקיי. א', ב', ג', ד', זה נקרא מכינות. מ-ה', זה הכיתה הראשונה של הגימנזיה. ו', זה כיתה שנייה. ז', זה כיתה שלישית. ח', זה כיתה רביעית. ת', זה כיתה חמישית. י' זה כיתה שישית, הייתי בשישית. י' א' זה שביעית, וב' זה השמינית. אנחנו עוד היינו בחמישית, בשישית, בשביעית. זה אותו דבר. כי ארבע הכיתות הראשונות זה מכינות. ומכיתה ה' זה מתחיל כיתות גימנזיה, מה שנקרא. בחוץ לארץ. אז אחר כך עברתי לבית ספר חוגים בחיפה. זה היה בית ספר יוצא מן הכלל. זה כמו שיש היום תיכון חדש בתל אביב. אני לא יודעת איך הוא היום, אבל בשעתו הייתה לו מנהלת שיסדה אותו, טוני הלה. הלה, היי. זה דומה כמו לתיכון של בית חינוך, אבל לא מה שיש פה בירושלים, זה של הימים ההם. זה משהו כזה מאוד ליברלי ומאוד... יצאו משם אנשים גדולים, בגלל שפיתחו את החשיבה ופיתחו את חופש ההתבטאות, וגם כשהתווכחו זה לא היה... עם עונשים כאלה, זה היה משהו מאוד ליברלי בזה, וזה היה בית הספר מהסוג הזה שאני למדתי בו בחיפה. זאת אומרת, את השביעית ואת השמינית, או את י' א' י' ב', גמרתי שם, ואחר כך... ושם כבר נהנית? כי בבית ספר הקודם לא כל כך. תראה, שם למדו איתי עוד כמה חבר'ה מקריית חיים, אבל איפה, איך כתב אמיר גלבוע בשיר? פתאום קם אדם בבוקר הוא מחליט שהוא עם, הוא מתחיל ללכת. נהייתי עם והתחלתי ללכת כשבאתי לקיבוץ. פתאום ראיתי... באיזה גיל זה היה? כשגמרתי את התיכון, הייתי בת 18 וחצי. Mm-hmm. עדיין עם צמות. באיזה עדיין... שנה זה היה? 1946, קיץ 46. Mm-hmm. ואני בחרתי את הקיבוץ הכי רחוק מהבית שלי. כדי שאמא שלי לא תופיע לי שם פתאום. כי בנוסף לכל הצרות, ההורים שלי גם היו הורים שעושים בושות. אני אספר לך, אני אתן לך דוגמה שאתה טיפול מהכיסא או שתשבור אותו מרוב בעלה. אני הייתי ילדה שאכלה טוב. לא הייתי בעיות אוכל. אני אהבתי לאכול. יכולתי לזלול כמו 10 חזירים והייתי תמיד ככה. פעם זה היה נקרא רזה, אני לא הייתי רזה, אני הייתי דקת גב. כשהתבגרתי היו לי פרונט ראוי וכולי ככה, אתה יודע, אחר כך זה נהיה באופנה. אבל כשאני הייתי צעירה היה אופנה של רנואר. טוסיקים ופולקה לך וזרועות הלך ו... אצבעות קצרות, אם כאלה, אתה יודע, מישבנצ'יק מרופד. אני פעם אמרתי לאבא שלי, אני רוצה ככה, אז הוא אומר, תשתגעת? את רוצה להיות כמו גברת שפרלינג, או כמו גברת שכחתי מי בחוף שלנו? שהם היו הולכות, ותסתכל בצילום הזה כאן. אתה רואה בחור מחזיק בחורה, מחזיק לה את היד על ה... בספרדית, בלשון הרחוב, אבל זה לא גס. קוראים לזה פומפיז, תשמע רק את השם, פומפיז. אני רציתי להיות בחורה עם פומפיז ועם פולקס, אתה יודע, ככה, ואבא שלי השתגע, עוד לא סבל נשים שמנות. זאת אומרת, זה מה שאת רוצה להיות. אז טוב, אני חוזרת עכשיו ל... עוד פעם, אני יותר מדי נכנסת בסוגרי סוגריים ואני... למה זה מעניין? זה שונה ממה שיש היום. ודאי שזה שונה. אז רגע, תזכיר לי עוד פעם, איפה הייתי? בבית ספר ש... בבושות של ההורים שלך. כן, או. עכשיו, אמא שלי אהבה לישון בבוקר, היא הייתה ינשופה. כל הלילה הייתה קוראת ואני לא יודעת מה. ואם היא לא עבדה באיזו תקופה מסוימת, אז היא הייתה ישנה עד 12 בצהריים. אני קמתי בבוקר, אתה יודע מה זה להסתרק בצמות בכיתה ב', ג', גינום. צמה אחת הצלצתי פה ושנייה יצא לי שם, אני לא יודעת מה. ואני רוב חיי לא ידעתי לאכול ארוחת בוקר. זה ישב לי לרוחב, לא יכולתי. אבל הלכתי, אני חושבת ששתיתי משהו, לא שתיתי, או אכלתי את זה חצי פרוסת לכם, הצלצול כבר היה. ואני תמיד אחרתי, כי אמא שלי ישדה ואני גם כן קצת ינשופה. אני לא אוהבת להתעורר בבוקר.
והייתי מגיע על הסף האיחור, ויום אחד המורה אמרה לי, מחר תאחרי, אז אני לא יודעת מה. תשמע, אני אחר כך הייתי מורה. ילד שמאחר כמעט כל יום, קוראים את האמא. מה את רוצה ממני? מה את מאיימת עליי? יש איזה סיבה. קיצור, אני ברחתי לבית ספר, שמעתי צלצול, וצלנו תמיד עם מסדר בבוקר. לא רצתה ישר לכיתה, אלא היו, אתה יודע, על הקיר של בית ספר, כיתה א', ב', ג', והיינו מסתדרים, ומשם היינו, אתה יודע, שתי כניסות היו לבניין, והיו בצורה מסודרת, לא רצים כמו משוגעים בפרוזדורים. ובשיעור השלישי, נפתחת הדלת, אני רואה עכשיו את המורה היהודית, אני רואה באיזה טור ישבתי, ואיך אמא שלי הופיעה, והיה לה שיער כזה עד כאן, במקום להסתרק ולזה היא עשתה עם תוקחה ולקחה איזה צעיף שרוג של סבתא שלי והיא התעטפה בזה, והופיעה בדלת של הכיתה עם כוס חלב. ואומרת לי, בואי הנה, והכיתה נהייתה דממת מוות, זה הרי תיאטרון שלא עולה כסף, ואחר כך זה חומר בשביל להתעלל בי. ואני קמתי והיא תקעה אותי לפינה איפה שעומד פח הזבל, ותקעה לי את הכוס בפה, ויש דבר ש... לא יודעת למה הדור שלנו, הצברים, הולכים למות אם יש קרום בחלב. אתה יודע מה זה קרום בחלב? אתה אוהב קרום בחלב? לא יודעת, ההורים שלנו אכלו את זה בכפות, גם האיש שלי. ולימדתי את הילדים שלי, שלא יהיה להם גועל נפש. אני הלכתי, כולנו, מתנו מזה, אז תאר לך, מביאה לי כל שיחי ממה, ולמעלה יש קרום. זה היה הסוף של חיי, ואחר כך היא הלכה. החברות שלי שעוד נותרו בחיים מהכיתה הזו, כולן זוכות את הדבר הזה. תגיד לי, יש סליחה על הדבר הזה? כי אני לא אכלתי ארוחת בוקר, אז היא באה לתקוע לי, בריאה. תראה, יש כאן תיאטרון גם בשבילה. אה? כל החיים היא עשתה לי, כל מיני דברים כאלה. כשהייתי כבר נשואה, היא פעם עמדה ועשתה לי סקנדל בתחנת האוטובוס, עמדתי אני והחברה שלי בדורות שנשארה שם, ועוד מישהי שיטה מהכיתה שלי, מהיסודי שישבנו יחד כל השנים, שלושתנו נפגשנו במקרה בתחנת האוטובוס, נוסע לחיפה. כבר הייתי שם סועה, היא הופיעה וצרחה ועשתה שם סקנדל. החברות שלי עמדו והורידו את העיניים ואני אמרתי לעצמי, שרה, עכשיו כבר אף אחד לא ישפוט אותך בגלל אמא שלך. אז תגיד לי, אפשר לסלוח על דבר כזה? אני לא. הלוואי שהייתי יודעת. אז הנה יש לך מעוללות ועלילות וזה. בכל אופן הלכתי לקיבוץ, ושתדע לך ש... איזה קיבוץ זה עוד? דורות. דורות זה מול החווה של אריק שרון. אני לא יודעת למה, כל הקיבוצים, אני לא מאחלת להם, לכל הקיבוצים מסביב חוטפים. שדרות, גבים, נרעם, מכללת ספיר, זה הכל שם, זה הכניסה לדורות. הם לא, לא יודעת מה. הטווח של הטילים מגיע אליהם בקלי קלות, אבל שם זה לא נפל כלום, תודה לאל. ונפל במקומות הרבה יותר רחוקים. טוב, שיהיה. אז חיפשתי קיבוץ שיהיה רחוק ביותר. והלכתי, והיה דבר מאוד מעניין. אתה לא יכולת ללכת ללמוד אחרי התיכון. היית או הולך לסמינר למורים, זה היה מקצוע נדרש כי לא היו מספיק מורים, או הלכת להכשרה מגויסת, אז זה של הפלמ"ח, אז הלכת גם כן. היית נצמד לאיזה משק, עובד ומתאמן, מתאמן ועובד, ואחר כך מהם יצאו כל, לא הגדודים הוותיקים של הפלמ"ח, אבל הגדודים החדשים. אני לא הלכתי להכשרה מגויסת של הפלמ"ח, אני הלכתי, אבל הייתי צריכה, אז הלכתי לשנת שירות לאומי, בקיבוץ. בשמחה רבה, קודם כל להיות רחוק מהבית, שהפסיקו לטרטר אותי. ואמרתי, הכי רחוק שיש, כי יכלו לתת לי בעמק ישראל. אמרתי, לא, הכי רחוק שיש לכם, אמרו לי דורות. ובהתחלה זה היה לי שוק. זה, אתה נוסע בצהוב, בצהוב, בצהוב. וכפרי החומר, מהחומר של הערבים, אתה יודע, החושות האלה, וזורקים אבנים, בשנים שקטות, תמיד. היה חולקת, ברר, איפה שהיום קיבוץ ברר, ברור חייל, והיו כמה כפרים רצחניים, מה שנקרא. והגעתי, האוטובוס היה נוסע 3.5 שעות. היום אתה בפחות משעה עושה את זה. והגענו, וזה כבר לפנות ערב דמדומים, ואתה בא, והכל צהוב, יש רק שני כתבים ירוקים. אחד זה הדשא, שאמרתי לך, בשיקון הוותיקים, זה המרכז, כמו הכיכר המרכזית של היישוב, שכבר חברים ותיקים שהיו נורא זקנים, בני 35, קיבלו כל אחד חדר. שירותים בחוץ, מקלחת בחוץ, חדר אוכל, וזהו חדר.
אבל זה היה רכבת של ארבעה חדרים, וגגות היו עשויים בחוכמה. זאת אומרת, כשהשמש לא תחדור פנימה, אז הגג היה יותר ארוך מה... הגג הרעפים יותר ארוך מהגג האורגינלי היצוק. ועוד קטם אחד ירוק, אקליפטוסים צמחו מהמים שפלטה המכבסה. זה לא קורה להם כלום מזה. מים עם סודה לכביסה, אם אתה יודע מה זה, זה רעלים, זה סבונים. פרחה חורסת אקליפטוס נהדרת. וככה התחלתי שם. בהתחלה זה היה, אתה יודע, חשבתי, מה זה? אחר כך אני שם למדתי לאהוב את המדבר, שכשמלאו לי 70, הילדים שלי עשו לי הפתעה. אני לא האמנתי, לא ידעתי מה, הם ידעו שאני חולת מדבר. והם עשו לי הפתעה במחטש הקטן. יש לי בן שגר במדרשת שדה בוקר. הוא אומר, בואי, אנחנו מזמינים אותך לשבת, תבואי, נטייל קצת. הייתה לי בדודה שלי מרוסיה, מברית המועצות, שבאה לבקר וזה, נסעתי איתה עם צבי, היה לנו אותו, הכל באים. כל מיני סידורים, איך אמר לי אחר כך, איך לא תפס שאנחנו עובדים עלייך? כי כאלה לפס לא תעשינו כל פעם. הם הביאו אותי למחטש רמון, למחטש הקטן, ושם חיכה לי כל השבט שלי. אני ט"ו בשבט, צנצנת כזו עם ענפי שקדים מהחצר שלהם, והוגה ענקית, ואני ראיתי את זה. אמרתי, תראה צבי, עושים פה למישהו יום הולדת, מתברר שזה היה לי, אתה יודע, זה היה משהו נפלא. ואחר כך לקחו אותי למעלה הקרבים והפריחו לי שם בלונים. אני חולת מדבר, אני משתגעת מהמדבר, יש שם הוד, אני לא דתית. יש הוד קדומים שאתה יכול להבין איך שמו את האלוהים שלנו באיזשהו מקום במדבר שם. אני לא מאמינה באלוהים, אבל אתה יודע, כשנולד מיתוס או אתוס לאומי כזה, ואמוני ודתי, אז צריך שיהיה מאחריו משהו. אתה מבין? אני לא יכולה להפוך את אלוהים לדבר שיש לו בן מרוח הקודש, והצלב זה הסימן שתולים פה. יש לי חברות, החברות שלי בליטה הן קתוליות, אז אחת היא צעירה, היא עכשיו ב-35-6, אמרתי לה, מה זה, במזמן לא ראית, היה לך משהו עם צלב, היא אומרת, בגללך, אמרת, בגללי? היא אומרת, לפני שנים את אמרת לי, מה את שמה נתמך סמל של מוות? והורידה את זה. אז אתה יודע, כשאני חוזרת אל המדבר, זה הרי, אני חולת מדבר. וזה מהשנה הזו שהייתי בדורות. אז בואי תספרי לי קצת על השנה הזו בדורות. היא הייתה מדהימה. הייתה קשה, אבל מדהימה. והאם אני מוכנה לנקר את העיניים של כל מי שמשתלח בקיבוצים? אני לא התאמתי לחיים שם. אבל אם לא אנשים האלה, אני מודיע לך, המדינה הזו לא הייתה קמה. חד וחלק. נקודה. מהבחינה, הם ידעו אז מה שהם כבר גמרו לדעת היום. הם היו תקועים במקומות הכי איומים והכי קשים והכי מסוכנים. לא היה פיפס ולא הגה ולא מילה. מלחמת לבנון הראשונה, אתה יודע מה קרה שם? זה שירו לשגריר שלנו בלונדון בראש, זה היה רק העילה, התירוץ. מי שתפס את המדינה בגרגרת זה אנשי קריית שמונה. היסטריות ברחובות ותלישת צערות וטירופים, כי החיזבאללה היה רק כל הזמן הפתח עוד ישב שם עם קטיושות ועם כאלה. הם תפסו את המדינה עם ההיסטריות שלהם בגרגרת ויצאו לדבר שלקח 18 שנים. כל הזמן הם אומרים 1,000 הרוגים, היו שם למעלה מ-1,600 הרוגים ועשרות אלפי פצועים וטראומה לדורי דורות. וזה כי איזשהו קבוצה היסטרית תפסה את המדינה בגרון. זה הכל. בימים ההם לא היה דבר כזה. אין. איפה ששם אתה עד, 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 עד תומך, מה שנקרא. זהו. אז תשמע, הייתה נחישות והיה... חוץ מזה, תראה, הקיבוץ דורות מורכב היה מ-99% של או יקים, או צ'כים, או חבל הסודטים. חלק מצ'כיה היה חבל שרוב התושבים בו היו גרמנים. והיטלר, כשהוא רצה להשתלט על צ'כיה, זה היה התירוץ שלו. הוא רוצה רק את חבל הסודטים. ואז צ'מברלין בא ואמר, הבאתי שלום לאלף שנים. חזר ללונדון עם המטריה. וזה לקח בדיוק שנה, והיטלר כבר ישב בכל צ'כיה, ומשם זה המשיך. בלי מלחמה עוד. ככה. זאת אומרת, העולם ויתר לו בחבל הסודטים, ואחר כך עם צ'כיה סתמו את הפה, ואז ההמשך ידוע. אז הקיבוץ הזה היה, זה כולם היו משכילים, לא היה שם אחד בלי תעודת בגרות בימים ההם. חלקם כבר עשו עבודות מאסטר וחצאי דוקטורטים בגרמניה, באוסטריה ובצ'כיה, והסתלקו משם בהכשרות ציוניות והגיעו ארצה. אז הכי מבוגרים היו בני 35, וההכשרה השנייה שהצטרפה, הם כבר היו בני 25 כשאנחנו הגענו. ואנחנו כמובן היינו פקק. אתה יודע מה זה להיות פקק בקיבוץ? יש סדרן עבודה.
אז יש ענפים קבועים, הרפתנים, הנגרים, המסגרים. הכי הכי, אתה יודע מי היה הכי מיוחסים? בית המלכות, כמו שאומרים. הפלאחים, הטרקטוריסטים, חורשי השדות. והם תמיד היו יושבים, כל החבורות האלה יושבות בחדר אוכל, כל אחד בשולחן שלו, בצהריים למשל. כל אלה שבאו מהשדה, מהגיעו מחורשים בלילות, שזה לא היה משחק, זה גם היה מסוכן. אז ככה, אז הרפתנים והרפתן, זה גם כן היה משהו, אתה יודע. זה כולם אנשים עם השכלה ועם מוזיקה, עם ספרות ועם הזה, ועבדו, חלבו אז בידיים, אתה יודע, עם כל הזה. עכשיו, מי שאין לו מקצוע, וכמונו, למשל קבוצה היינו 15 בנות ושניים, שלושה בנים, אז אתה פקק, כל פעם חסר באיזה מקום. מודיעים לך שבמטבח או בבית ילדים או בבית התינוקות או מה, צריכים עובדת או עובד או משהו, אז היו שולחים אותנו. אז יש חברה שלי עבדה כל השנה בבית התינוקות, בית הילדים. אני לא הייתי מסוגלת לעבוד, גם לא זה. אבל זה, גם ירק, כל מיני. בסוף אני עבדתי חצי שנה במטבח, אני רוצה להגיד לך שזה לא צחוק. ומשם יש לנו בדיחות ויש לנו עד היום הזה. כאשר גמרנו את השנה, אז עשינו הצגה שלמה וכל הקיבוץ ישב על הדשא להסתכל בנו, היינו מספיק מוכשרות. אני גם מצאתי שם אקורדיון מתחת לאיזה מיטה שחשבתי זה של מישהו, איפה, אין? אבא שהשיר של אחד החברים שלח כל מיני דברים, שלח אקורדיון, לא היה מי שינגן. כל פעם מישהו אחר סחב נשאר מתחת למיטה. שאלתי זה של מישהו, אמרו לי לא, אמרתי אפשר לקחת קחי. לקח לי בדיוק יום וחצי להשתלט על זה, כי זה פסנתר והרמוניה אני יודעת, זה השניים. והכנו, ואני ניגנתי קטעים של מוזיקה קלאסית, ושרנו שירים במקהלה ובקולות, ואני ליוויתי אותם וזה. היה נורא נורא נחמד. ואחת הבנות שלנו כתבה, לכאורה פיליטון, חלמתי חלום, שאני באה לכאן בעוד שנים, ומה אני מוצאת? חדר אוכל עם וילונות, ועם עציצים, ולא צריף של עץ, ומרוצף, ובישול על כיתור, זה מדובר כמו סיר לחץ, כן? ויש עגלות שמובילים בהם את האוכל לשולחנות. אנחנו היינו הולכים ככה, מתפארים שאני יכולה להרוויק שבע צלחות, אמייל, כל אחת קציצה אחת, זה היו, וחופשי עליו על שולחן, זה מרק, דייסה, זה... ופתאום כל הצלחות היו נשפחות על הרצפה, סיסו ושמחו. אבל זה לימד אותי המון דברים, איך אתה לא יכול לשרת חדר אוכל שלם. יש כמה מגישות, וכל אחת מקבלת קטע. ואתה צריך לעמוד כמו מלצר מיומן, לראות באיזה שולחן חסר מה, אחרת אם לא היו קוראים לנו בשם, אם ידעו איך קוראים לנו, אבל היה כפוצים האלה, המבוגרים. תלמידה, בואי הנה. אין פה זה, התה לא מספיק חם, הבא מה. אז התפקיד שלי, נניח שאני עובד בחדר אוכל, אני צריכה להשגיח שכל דבר יהיה במקומו, לפני שהם בקשים. אחר כך צריך לפנות מכל השולחנות. היום מפנים לבד, אז אנחנו פינינו. לרחוץ כלים, אתה יודע, ברז וזה, וכל הדברים האלה. מה כן, היה שם לא תאמין, מכונת כילוף. דוד, שהיית שם את כל התפוחי אדמה, היה מקלף, אבל היה צריך להוציא את העיניים בסכין, אותו דבר הגזר. ואחר כך היה שם פרלמנט, מאוד מעניין. יום שישי היו עושים מרק, בשר, עם עצמות כאלה, טובות עם זכות, ואת העצמות היו מוצאים בפיילה החוצה, על יד המטבח. והיו באים כל היקים הנחמדים האלה, לדבר פוליטיקה וכל מיני דברים, ועומדים, זה היה נקרא לגרם עצמות. אתה יודע את המילה לגרם. כלב לא אוכל עצם, עצם לא אוכלים, עצם מגרמים. אז הם היו עומדים ואוכלים את הסחוסים מסביב ומדברים פוליטיקה וזה, והיו עומדים שם אנשים, אתה יודע, שאכלו בשקים ומזלג, כמו המלכה הבריטית. אבל פה הם היו מרסיקים את זה בידיים וזה. ואחר כך היו שם סיפורי מקלחת מצחיקים. זה היה צריף ענק מפח, מחולק לשניים. בנים, בנות, נשים, גברים. עכשיו, אם היית עם כולם, גמרת, התחלת עבודה נניח בשש וחצי בבוקר וגמרת בארבע או משהו כזה, הולכים למקלחת, אז זה המולה ורעש, ופתאום הלבנים נופלים לתוך הבוץ וזה ופה ושם. אבל אם התחלתי משמרת בוקר במטבח, אז הייתי כבר ברבע לארבע, היו מהירים אותי. כי בארבע כבר אני צריכה לראשונים שיוצאים, או אלה שהלכו בשלוש לחלוב, באים כבר לשתות קפה וחביתה וזה, אני צריכה לדאוג לכל הדברים האלה. אז העבודה, משמרת בוקר במטבח, זה היה מ-4 בבוקר עד 12 בצהריים. ואז אני הולכת להתקלח, מקלחת ריקה. לפעמים אתה שומע מהצד השני מישהו. מה כן? היו חורים במחיצה. ושקט, ופתאום אתה שומע פאנק. היו סותמים, אנחנו היו סותמים את זה עם סבון. לוקחים סבון ועושים ככה שיסתם אחור. אם מישהו דחף שם והציץ. נו, אז הייתי פעם עם חברה, אז עשינו ככה. יצאנו החוצה, יאללה, שלום, לכי, אני הולכת לחדר אוכל, אני הולכת לחדר, אני יודעת מה. למדנו וחיכינו בדלת לראות מי היה שם. יצא החוצה בסוף, וראינו מי זה היה שדחף את הסבון והציץ.
ומצאנו גם אחד שהציץ לנו מהמחיצה של בית שימוש. גם זה היה, הכל היה. אבל תשמע, תזמור את הרשות השידור של ירושלים הגיעה לשם. סוף הקיץ, חבילות קש, שמיים, כאלה שמיים נקיים כמו שיש בדרום. אם אתה רוצה לראות פעם שמיים עם כוכבים, בלי אורות חשמל, תיסע לדרום. זה פשוט. וישבו ונגנו, מוזיקה קלאסית. זה היה, והם בילו איתנו, הם נשארו לישון. ופעם בחורף הגיע שחקן, הוא משחק שייקספיר. הוא משחק את, זה אוטלו, יאגו, נכון? הקושי הזה, שהקושים הזה. קיצור, איפה במה? אז ככה גומרים את ארוחת הערב, מחברים את כל השולחנות יחד בפינה אחת, וכל הספסלים, אתה יודע, אחורה, והוא יחד אחד ג'בר, עלה על הבמה והתחיל דזדמונה וזה, זה היה. והשולחנות חורקים, אז האקונומית, זו שאחראית על המחסן של המצחקים, אומרת, אוי ואבוי, לא יהיה על מה לאכול מחר בבוקר. עכשיו, דבר מצחיק ראיתי במטבח, היו סירים של מרק 60 ליטר. לפנות ערב, ביום שישי, ראית את האוטובוס בא על הרכס, ראית אותו מרחוק. פתאום, יום שישי אחד, אני עומדת שם, ואנחנו מכינים לקראת שבת בשבת. שני אוטובוסים, אז אני שומעת את האקונומית צועקת למבשלת, רגינה, עוד לי מים. תוסיפי לה זה, תוסיפי לה סיר, כי יש עוד אוטובוס. זאת אומרת, האוטובוס עובר את נרעם, את דורות ואת רוחם. אם יש שני אוטובוסים, יש אורחים הרבה. כאלה מין דברים. היה מאוד יפה. קיצור, זו הייתה שנת חסד, למרות שעשו לי את המוות שמה. תראה, האנשים הכי אינטליגנטים שם ריחלו כמו הרחלנית, גברים ריחלו כמו הרחלנית הכי נוראה מהשוק. אני פעם דיברתי ברדיו על גדעון רייכר, בלילה יש לו תוכנה, היו לו, אני לא יודעת איך היום. ציבור אליי. כן, אז יש לו, כל פעם איזה נושא אחר, אז הוא פעם, לפני שנים, ביקש על רכילות, ואני סיפרתי שם משהו, ותמיד שואלים אותי, מניין השפה הזו שלך? הרי לא יודעים מה הייתי, אמרתי, מה זה מניין? גדלנו בשפה הזו, אני לא מדברת עברי, אני יכולה לדבר כמו בשוק, אני עושה סוויץ', מדברת ככה שאחת אומרת לי, וואלה, חשבתי שאת משלנו. אבל ריחלו, אני אגיד לך, זה היה בידוד נורא. זה לא. אז היו, אז למשל היה דבר נחמד, היה גזבר חוץ, שהיה נוסע ביום ראשון בבוקר והוא יוזר ביום שישי הביתה. בתל אביב היה להם איזה חדר סחור לשלושה כאלה ביחד. והוא היה לוקח את כל השעונים לתיקון ואת הרשימות של המחסני בגדים, מה צריך להביא ולתיקונים פה, וכל מיני, הוא היה מנהל ככה. ביום אחד בא אליו המחסנאית של מחסן בגדי נשים, אמר לו, איצ'ה, כבר חודשיים אני מבקש ממך תחתונים. אי אפשר, לבחורות אין תחתונים, אני אשלח אליך את כל הבחורות, אז תראה מה יהיה. אז הוא אמר, לאט לאט, אחת אחת, לא כולם ביחד. יעני, אין לנו תחתונים, אתה יודע. אז זה מצחיק, אבל ככה, עוד שפעם אחת מישהו ניסה שם לחזר אחריי. והולכים בלילה מסתובבים ועולים על מגדל המים, יפה, ירח, יופי. אז הוא שאל אותי, את מתכוונת להישאר בקיבוץ? אז אמרתי לו, לא. הוא אמר לי, למה? כי הוא נשאר עד סוף ימיו שם. אז אמרתי לו, כי אני רוצה ללמוד. הוא היה מצ'כיה, אתה יודע, אינטליגנט, משכיל, וזה, אז הוא אמר לי, טוב, עם זה אין לי מה להתווכח. זה ברור לי לגמרי. אבל היו גם דברים לא יפים. היה לי שם חבר, וכמעט ניסינו. אז פעם יצאתי לחופשה, וכשחזרתי, היינו מחכים, הרי בבוקר הייתה יוצאת מסעית עם תפוחי אדמה, עם גזר, עם כל מיני דברים מהעירה, וחוזרת אחרי הצהריים. אז אם ידעת איפה הוא נמצא, את המקום שהוא נמצא, יכולת לתפוס עליו טרמפ. אז ניגשתי שם, ועם החבר שלי, היה שבועות, אני חושבת, היה לנו יומיים חוף, שאני נסעתי הביתה, והוא נסע למשפחה שלו בראשון, ובדרך חשפנו אותו, זאת אומרת, אני עליתי על המסעית הזו בתל אביב, וזה, ובפנים ישבה מישהי, מטפלת חולים, זה שלא יכולים לבוא לחדר אוכל, היא הולכת עם מגשים, אם יאללה, אתה אוכל הביתה לחדר, לצריף. אז אני ראיתי אותה עם טבעת נישואים, אמרתי לה, מה? את הרי גרושה. אז היא אומרת, כן, אבל רק היום קיבלתי את הגט סופית מהרבנים, אז הייתי צריכה להיות עם טבעת נישואים שאני כבר מזמן הסרתי אותה, אבל אמרתי, תני רגע. אז היא נתנה לי ושמתי, ואז הוא, זוכרת את הנהג, שימון לנדבר, הוא התניע, אז אמרתי, צעקתי לה מהלמעלה, רבקה, אני אחזיר לך את זה בדורות. בסדר, הגענו לדורות, 3.5 שעות נסיעה, אני יורד, אמרתי לרבקה, את יודעת מה? אני הגרתי עם עוד שתי בנות בצריף. אני תני לי לה, היה לנו טירוף לסדר. אתה יודע מה זה לסדר את מישהו, לעשות כל מיני קונצים כאלה, נבזיים, מתיחות.
אז באתי לחדר, אמרתי לה, אני אחזיר לה את זה בארוחת ערב. מה, בסדר. אני נכנסת לחדר, אז תכף מיד אחת ראתה וזה, אמרתי, היא אמרת לי, מה זה? התחתנת? אמרתי לה, כן. חיבוקים, נשיקות, שמחה וססון וזה, היא אומרת, אני הולכת להגיד. אמרתי, תזבי וזה, וזה התפשט כמו אש בשדה קוצים. וכמובן, מה היא תכף התחילו להגיד? שני דברים. היא בטח בהיריון, ולכן זה. ובית, בכלל מה היא צריכה אותו? זה עולה חדש. ומה הוא צריך אותה? היא הרי צברית, היא תעיף אותו לכל הרוחות, בשביל מה זה טוב. וזה שמדברים זה בסדר. את מי שצריך להרוג זה את השליח. תמיד נמצא מישהו שמביא לך את זה על מגש. זה אמר וזאת אמרה וזה ככה וזה ככה וזה ככה. אל תשאל. ואחר כך אמרתי להם, לא היה ולא נברא, פשוט מתחתי אתכם. וזה היה ככה. מישהי שם התנפלה עליי, איך את מעיזה, מאיפה יש לך את החוצפה? אמרתי לה, על מה את מדברת בכלל? אתם כולכם כבר פעמיים שלוש החלפתם זוגות אחד בתוך כל המיטות של השניים. זה בסדר? אז תסתמי את הפה. לא טוב, תתלונני עליי, שיעיפו אותי. סתם, אתה יודע, מחוצפת אחת. שעליה אמרו שאיתה, על זה לא צריך לך, תסגור את זה. אז זהו, אבל סך הכל הכללי, אני כתבתי על זה כשהיה יובל 45 שנה, שעלו החורשים הראשונים. ואני אספתי עם החברה שלי, איתרנו את כל מי שהיה בכל שנות השירות, החל משנת 1943 עד 1949. אחת כבר לא חייתה זו שכתבה שהיא חולמת על מטבח קיטור בקיבוץ וזה, התאבדה. אבל האחרים, מצאנו אותם בארצות הברית, בכל חור בעולם אני מצאתי אותם, ואנחנו הכנו לכל מחזור שולחן ופתקי כאלה, כרטיסים, והכל ביד עשינו, אתה יודע, לא כמו שהיום, כל המכונות עושות את זה. זה היה משהו יוצא מן הכלל, ואני באמת אז כתבתי משהו על זה, ופתחתי את זה בשיר של מה שבנתי כספי, שר בקצה השמיים, בקצה העולם, בקצה השמיים, יש מקום וזה וזה, ואני עשיתי על זה פרפרזה, על הקיבוץ הזה, מקום ש... אתה יודע. זה באמת היה משהו, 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 וכתבתי יפה, ולפני כמה שנים, שנתיים, שלוש, מצלצל לי מישהו, מי אתה? הוא אומר, את עיקר, אתה זוכרת את אלה ואלה מהקיבוץ? אמרתי, כן, הוא אומר, אני הבן שלהם. אז הוא כבר היה בן 70 ומשהו. אמרת לו, אתה הרי לא היית בקיבוץ, למדת בגבעת ברנר בתיכון. הוא אומר, נכון, אבל אני זוכר אותך. ואני פתאום הלכתי לארכיון ומצאתי את מה שאת כתבת, אני רוצה להיפגש איתך כדי שנוכל משהו בקשר לתדע. אמרתי, בבקשה, והוא יותר לא שמעתי ממנו. עוברת חצי שנה, החברה שלי אומרת לי, הוא מת מדום לב. קורה. אבל אז הוא עוד היה נער. בעצם אני היום חושבת, הוא בטח היה צעיר ממני ב5-6 שנים, כך שאז היה המון, אבל היום זה לא. אבל זהו, שמה, תראה, אני גיליתי שאני יכולה לדבר, ואנשים מקשיבים, ויש לי מה להגיד, וחושבים גם שיש לי שכל. מצד שני, אני, אז לא היו לי עוד משקפיים, אבל הייתי כבר קצרת ראייה, אז אני זוכרת שהייתי נכנסת לחדר האוכל בערב, והייתי מסתכלת, הרי אוהבים לשבת בחבורות, הייתי מסתכלת על איזה שולחן, אם יש מישהו מהבנות שלנו, או מהחבר'ה שאני יותר קרובה איתם, אני לא הולך סתם להתיישב על יד מישהו. אז הייתי באמת מסתכלת ומחליטה לאיזה שולחן ללכת. אז גם על זה היה להם משנה, כן? מדרש. היא עומדת ומבדלת ומסתכלת כדי שכולם יביטו עליה. אם הייתי יודעת שמישהו מביט עליי, אני רציתי לקבר באדמה, מאי נוחות. אבל הם חשבו שאני, אתה יודע, טוב, אבל זה נהייתי שם המנש, מה שנקרא. היה. זהו. וזה, אתה יודע, זה שנת חסד שהייתה לי שם, כי זה לימד אותי המון דברים. וזה מלווה אותי עד היום. ואני בקשר קרוב מאוד, כי שם יש לי חברה מקריית חיים, שהיא לא הייתה איתי, למרות שאנחנו אותו מחזור, היא הלכה יותר מאוחר. ושם היא לימדה עברית מישהו מהמעפילים, ואחר כך הם היו כל החיים. זוג יש להם 4 ילדים, הוא בינתיים כבר לא חי. אבל היא שם, ויש לנו, אתה יודע, שוב, אני אומרת, אנחנו מאותו בצק. באותו סוג שמרים, אנחנו, לשו אותנו, אתה יודע איך קוראים לקערת לישה של בצק? בחוץ לארץ במזרח אירופה זה היה מעץ, עריבה, בעין, עריבה. אז אנחנו מאותה עריבה, מאותו בצק. אז זהו, רק של סוף דיברתי איתה. יש לי שאלה, איפה בהכרזה האום על המדינה, איפה היית? כאן ובשכונה הזו. איפה? בירושלים? כן, כבר למדתי בזה, התחלתי ללמוד בסמינר. בראשון לספטמבר 1947, באתי לכאן ללמוד, בסמינר. אז בואי תספרי לי איך החלטת להגיע לפה. אני אגיד לך איך. כשהייתי בקיבוץ, תראה, זה הערה לגבי הבית שלנו. אני חושבת שהדבר הקדוש ביותר בבית אצלנו זה היה לימודים. זה היה כמו בית המקדש של הנשמות של המשפחה שלי. והיה ברור שאני הולכת ללמוד.
ואני, כשהייתי בקיבוץ, פניתי בכתב לאוניברסיטה העברית וקיבלתי תופסי הרשמה, ונרשמתי. נרשמתי לדבר משונה מאוד, אני אהבתי גם מדעי הטבע, אני חושבת שנרשמתי לביולוגיה או משהו כזה, ושילמתי הרבה כסף, שילמתי 2 לירות סטרלינג, וקיבלתי אישור שזהו, שהתקבלתי, אז לא עשו כאלה ביג דילים, יש תעודת בגרות, הכל בסדר. ואז באתי הביתה, כשגמרנו את השנה הזו, ואיך שנכנסתי הביתה, ככה שעה כזו, מזוודה ענקית, מזוודת עץ שאבא שלי עשה לי, טיקים כאלה. ואימא שלי אומרת לי, טוב, צריכה עכשיו לנסוע לירושלים. אמרתי, מה יש לי לחפש בירושלים? אני מאוד אהבתי לראות בירושלים, אבל מה, שהיא תגיד לי. היא לא אהבה שאני נוסעת. כן, את תלכי ללמוד דתי מורה. אני שמעתי את זה, לקחתי את המזוודה, זרקתי אותה בקיר. המנוגים נשברו, כל מה שהבאתי איתי, הכביסה, הבגדים, הכל נשפך על כל החדר שלי. זה היה חדר גדול. מה, ולמה לא רציתי? כי היא הייתה מורה, היא הייתה גננת ומורה, וכל החיים שלה הייתה תקועה בזה. זה היה במקום הראשון אצלה, גם כשהייתי קטנטנה. ומלבד זה, אחר כך אני הייתי טובה מאוד בידיים, אתה יודע, אז עשיתי, היא הייתה מעבידה אותי בפרך, להכין לה כל מיני דברים לגן. והגננת המקבילה קנאה, אז הייתי צריכה גם להכין לשנייה, הייתי, במניין הזה היא הפכה אותי לשפחה. ואני לא רציתי להיות, היא והגננות והזה והמפקחות שלהם. בכלל, כשלעבוד עם נשים שמפקחות עליך, יותר טוב למות. גבר אף פעם לא יגיע לשפלות שאישה מסוגלת מנהלת להגיע. אז סופו של דבר, עכשיו מה אמא שלי אמרה לי שם, טוב בסדר, נניח, את הולכת לאוניברסיטה, את רוצה לנרשמת לביולוגיה. על הכל את יודעת, דרך אגב חשבתי כל החיים, לימודים, יופי, כיף. אבל מה, את צריכה רגע להתפרנס. אני לא חשבתי שום דבר, לא חשבתי כמו שלא חשבתי להתחתן, לא חיפשתי חתנים, שום דבר, זה לא היה בראש שלי. אז ללמוד זה ללמוד, כי ללמוד. מה הלאה, שצריך גם להתפרנס מלה, זה לא חשבתי בכלל. אז היא אומרת לי, נו בסדר, תגמרי את הביולוגיה, ומה תעשי אחר כך? תהי מורה, נכון? זה פחות או יותר, אולי אם הייתי מצטיינת, הייתי חוקרת, אני יודעת מה. אז היא אומרת לי, אז תשמעי, תלכי. הסמינר למדו אז שנתיים, אבל זה היה לימודים כאלה, זה לא מה שהיום הסמינרים. תראה, מי שהיה משר החינוך הראשון של מדינת ישראל, פרופסור דינבורג, שאחר כך הוא קרא לעצמו דינור, היה מנהל הסמינר. אחר כך היו לי מורים שהם כול, אבן שושן של המילונים, הוא היה מורה שלנו. דוקטור בנימין ברנר, אח של יוסף חיים ברנר, היה מרצה בפדגוגיה ומתודיקה. עזרא ציון מלמד, דוקטור רב, הוא היה מחנך שלנו. כל מיני אנשים שכתבו ספרים וכאלה, כולם היו הזה. ומוזיקה למדנו שם, ומתודיקה, ודידקטיקה, וזה מה שאתה רוצה. וחומר לא לימדת, היה ברור שאתה בא לשם כבר עם כל ההשכלה. לימדו אותך איך לקחת חומר ובאמצעותו ללמד, איך ללמד את זה. ואני השתוללתי, וזה בסוף הייתה לי ברירה, אני לא יודעת, אם זה היה יותר מאוחר כמה שנים, אז הייתי אומרת איש הקיני, מה שנקרא. אז נסעתי, ובאתי, ככה בשעה כזו באתי לסמינר, ב-31 לאוגוסט. עם תעודת הבגרות מגולגלת לי פה מתחת לזרוע. וישב כל הצוות, אתה יודע, שולחן עם בפת לבד ירוקה, כזה רשמי. והם אומרים לי, הנה תודה, תודה, זה ואיפה למדת, מה זה, בסדר. עכשיו, מה את חושבת שיש בך, שצריכה מורה שיהיה בה? אמרתי לה, אני יודעת זה ואני יודעת זה, ואני מנגנת על 3-4 כלים, אני יודעת לרקוד, אני יודעת לצייר, ואני יודעת פה, ואני יודעת שם. חוץ מדבר אחד, כן, מהו הדבר אחד? ואני אמרתי את זה בכנות רבה, בתקווה שלא יקבלו אותי. אמרתי, אין לי שום יחס לילדים, וזו הייתה האמת. זה לא מעניין אותי, זה לא תאמין, הם קיבלו אותי. למה? כי הם אמרו שהייתי כנה. אני שואלת אותך. ואז נכנסנו לכיתה, ביום הראשון, עוד לפני שנכנסנו, אני שומעת, עכשיו, זהבה זו החברה שלי מקריית חיים, היא מראש אמרה שהיא הולכת ללמוד להוראה. אז נפגשנו בפרוזדור. פתאום אני שומעת כזה, כמו כזה, אני מסתכלת, עוד אחת שהייתה איתי בקיבוץ, שהייתה רשומה למתמטיקה, היא הייתה גאון במתמטיקה, במדעי הפיזיקה, כימיה וזה. הייתה רשומה לאוניברסיטה, גם בה. מה קרה? אומרת, אבא שלי עובד במשמרות לילה בבית חרושת למלך, בנשר, בשבתות וחגים, כדי לממן לי את הלימודים, אז אני לא יכולה לעשות לעצמי. אז לא היה BA, היה רק MA.
מלכתחילה 4 שנים. אז אני אלמד שנתיים, ואם אני ארצה, אני אוכל אחר כך ללמוד עליו. ופתאום הופיעה השלישית שהייתה איתי בחדר בקיבוץ, עשתה בחינות לבית ספר לחיות בלינסון. מינימום תעודת בגרות ועוד בחינות, והיה לה קצת רעדה בידיים, אז היינו עושים תרגילים שהתעסק ככה, כמה זמן אני יכולה להחזיק, כי בדקו את זה. פתאום גם היא מופיעה. בת יקית צעירה של הורים מאוד מבוגרים, שבקושי התפרנסו, היו גם יקים כאלה. והיא החליטה גם שהיא לוקחת את זה כי זה שנתיים, ואחר כך, היא באמת אחר כך המשיכה, היא הייתה מורה להיסטוריה בתיכון. אבל קודם כל היא גמרה איתנו, וככה אני נכנסתי לסמינר. ובשבוע הראשון, המורה שלנו, דוקטור בנימין ברנר, אמר שהוא מבקש מאיתנו שננהל חשבון, יומן פדגוגי. ודבר ראשון, שנכתוב איך הגענו להיות מורים. מה כולם כותבים? בערך, אני מגזימה, אני עושה מזה חוקה והתלולה. מיום שנולדתי, תקעו בשופרות, או יריעו בחצוצרות, או אני יודעת מיום שאני זוכרת את עצמי שאני חלמתי כל חיי להיות מורה, ואני רואה בזה ייעוד, וזה מה שכתבו. אני כתבתי את מה שסיפרתי לך עכשיו, ואני יודעת לכתוב טוב, גם בדרך הומוריסטית אם צריך. תיארתי את כל הסיטואציה עם המזוודה, ועם הזה, ועם הכל, ועם הבא, ועם המה, ומה אמרתי שם בפרזידיום של כל המי ומה שישבו לקבל אותי. כתבתי הכל. כעבור שבוע הוא בא עם הרמת המחברות עכשיו, מכיוון שאני קצרת ריאן, תמיד יושבת לראשונה. אני רואה את המרגיש, המחבר שלי בראש התור למעלה. אני חושבת, נו, נו, נו. הוא היה חריף, לפעמים גס רוח. הוא היה מאוד חריף ומאוד חכם, אבל הייתה בו לפעמים גסות איומה. חשבתי, נו, עכשיו הוא כבר ייתן לי, באבי אבות אבותיי. אני נותן את המחברת המסר הבוי הנה. תקריא, בבקשה, מה שכתבת. מה שכן, הכיתה הייתה מאוד רצינית. היינו 30, 15 בנות, 20 גברים. הצעיר ביותר היה בן 24, והמבוגר ביותר היה בן 32. חלקם הגדול משוחררי הצבא הבריטי, שהממשלה הבריטית נתנה להם את האפשרות ללמוד את זה, על חשבונה, ועוד 3 שבאו מהפרטיזנים ומהשואה. זאת אומרת, זה היו אנשים רציניים שבאו ללמוד, לא כיתת ברווזות או אבזות. מחרקרות ורשניות. ואני עומדת וקוראת, וחשבתי, אוי ואבוי לי, ואז הוא אמר להם, הנה, לא תקעו בחצוצרות עוד לפני שנולדת, או נולדת. ככה, זה מה שאני רוצה לשמוע מכם. וכאן, זה אני כתבתי יפה ומשעשע ואמיתי, ובלי להגיד, אני לא חלמתי להיות מורה, אני כתבתי את זה, ממש לא, שזה לא עניין אותי, וכולי וכולי. אז הוא אמר, זה, אני רוצה ככה, טוב. ומאז זה, ואחר כך, אתה יודע, יש שצריך להתחיל, אתה הולך, כל שבוע יוצא זוג לבתי הספר. יושב שבוע בבית ספר כלשהו, בכיתה מסוימת, שאמרו לך איפה, ואתה שומע שיעורים של כל מיני מורים, ואחר כך אתה נותן באמצע שיעור או שניים, ובתום השבוע, כל הכיתה מהסמינר באה ויושבת מסביב לכיתה, לספסלים, ואתה עומד מול הכיתה הזו שהיית איתם שבוע ונותן שיעור. אתה יודע מה זה 30 זוגות עיניים מסתכלים בך, פלוס העיניים של הברנר הזה, ואני צריכה לתת שיעור. אז השיעור הראשון היה של חברתי, זו שמתמטיקאית. היא נתנה בחשבון בכיתה A. בהפסקה אנחנו עומדים כולם על מדרגות והתור שלי, גיאוגרפיה, איטליה. ואני אומרת להם, תשמעו, בשביל להיות מורה צריך להיות שחקן. זה כמו לעלות על הבמה וזה משחק. ואני לא. פשוט לא. אלא מאי, מה קרה? בשבוע הזה שהייתי שם, המנהל, דרך אגב, היה המורה שלי כשהייתי בבית ספר יסודי. בזמן ההפצצות, אבא שלי שלח אותנו שנה אחת לקיץ לירושלים, כל ההפצצות הזוועות, ואני פה למדתי בבית חינוך לילדי עובדים על שם חיים ארלוזורוב בירושלים. ומי שהיה מנהל בית הספר היה גם מחנך הכיתה שלי. והוא זכר אותי, מה שלומך, והוא היה, אחר כך הוא נהיה גם מפקח שלי, כשעבדתי. אז הוא אומר לי, הוא אומר, שר, את מוכרחה להיכנס לכיתה הזו, כי המורה חולה, אני לא יודע מה, תיכנסי. נו, אני אומר, אתם יאכלו אותי הרי בלי פלפל ומלח אלה. אז אני נכנסתי לכיתה ואמרתי להם, תשמעו, תניחו את כל הספרים המחברות בצד, אני לא הולכת ללמד אתכם עכשיו. אני אספר לכם איך חיים בקיבוץ בנגב. תישבו ככה, עכשיו אני מדברת, ואני גם מציירת על הלוח כל מיני דברים שקשורים במה ששמה, ואיך נסענו בלילות עם המשמר ענה, זה משטרת היישובים. זה עוד לא היה צבא, אתה יודע, זה היה סוג של גיוס, כמו פלמח. הם שמרו על הדרכים בנגב, על צינורות המים וכל הזה. ואז נגמר השיעור אצל הפעמון והם לא יצאו החוצה. שוב אני המשכתי לדבר. נגמרה הפסקה.
אחר כך יצאתי, כעבור עוד שיעור, הוא בא אליי ואומר לי, המנהל, אומר, תגידי לי, מה עשית איתם? הם באו אליי עם כל תרועה גדולה, ויום לפני זה, יום לפני השיעור הזה, לא, יום אחרי השיעור הזה, זה היה יום רביעי, למחרת היה צריך להיות שיעור המבחן שלי. אז הג'ינג'י של הכיתה, אתה יודע מה זה ג'ינג'י? זה לא עוד ילד. ג'ינג'י זה משהו. מה, טוק, משגע, חכמצ'יק וכל מה שאתה רוצה. הוא בא אליי עם הספר גיאוגרפיה ואומר לי, תשמי שרה. אנחנו יודעים טוב מאוד שזה לא המבחן שלנו. זה אתם נבחנים. אנחנו יכולים להכשיל את מי שאנחנו רוצים, אבל אותך לא. עכשיו, את תראי לי בספר, מאיפה עד איפה את רוצה שנלמד, שנדע, ואני נותן הוראה וכל הכביכול, לא יהיה אחד שלא ילמד. קשה להאמין, וזה מה שהיה. ואני נתתי שיעור, ואחר כך יצאו ואמרו לי, נו, ואת אמרת שאת לא שחקנית. ואחר כך חוזרים לכיתה, ואז מתחילה הביקורת. כל אחד יש לו, אתה יודע, שאלות והערות וזה. בקיצר, יצאתי עם 95, מהשיעור הראשון בחיים שלי שנתתי. אז שלא בטובתי נעשיתי מורה, ולהגיד לך את האמת, כל בוקר כשהייתי צריכה לקום, כי ידעתי שבשמונה, בצליל הראשון של הפעמון, אני כבר בדלת של הכיתה. אני בשבע ורבע כבר הייתי פה על הכביש, בתחנה. הגעתי לבית הספר, 7:30 ישבתי בחדר המורים. אני לא אוהבת ליפול מהרחוב אל הכיתה. אז ברגע שנכנסתי לכיתה הייתי מאושרת, אבל הדבר הזה לקום ולהתעסק עם מה שמסביב. פה הייתה לי מנהלת חמש השנים האחרונות שלי, סגנית, שישמור אלוהים, אבל לא משנה. אני, בכיתה זה היה אושר של חיי. חוץ מאשר לקום בבוקר, שזה עד היום אני לא אוהבת לקום בבוקר. אני יכולה לשכב, להזין למוזיקה, לקרוא ספרים, אבל לא שמשהו שאני חייבת בשעה מסוימת להיות מקום. אז הנה, אז ככה נהייתי מורה. ב-29 לנובמבר, חיכינו על יד הרדיו, אם הרי לא לכל אחד היה רדיו בחדר. היו עומדים ברחוב וצועקים למישהו, תגביר את הרדיו, רוצים לשמוע. זאת מזמן מלחמת העולם, לנו היה רדיו בבית, כי אבא שלי בנה אותו לבד. אז פה עומדים וזה, ואני כבר התעייפתי, הלכתי לישון. ופתאום אני שומעת צריכות. פה היו לא רק סטודנטים של הסמינר, היו גם סטודנטים של האוניברסיטה. בבית הכרם היו מזכירים כל השנה לסטודנטים, ומהקיץ היו מכפילים פי 4 את מחיר הזה לקייטנים שבאים לשאוף אוויר בירושלים. אז חשבתי, מה, נשתגעו? מישהו עושה מסיבה? בחצי קומה מתחתי היה. יצאתי למרפסת, כבר היה קריר, סוף נובמבר. יום האחרון של נובמבר. צריכות וזה, אני צועקת, מה קרה? יש מדינה. התחלתי לרוץ בכביש, פתאום אני תופס שאני בקוטונת לילה ויחפה. חזרתי מהר והתלבשתי ורצנו לרחוב. בבית הכרם עמד משוריין בריטי, כזה עם תותח קטן, אתה יודע. ישבו שם החיילים ואמרו לנו גוד לק, אתה יודע, וזה, והלכנו ברגל לעירה, והארנו כל אחד בחלונות, אלה שלא יצאו, צעקנו לו, תצא החוצה, יש מדינה. הגענו העירה, וקרקדו והשתוללו, אבל ברגע שהגעתי להצטלבות של מה שהיום שדרות הרצל, פעם קראו לזה סתם, לא היה לזה שם, אחרי בית העברים, אתה יודע שזה מצטלב עם חוב יפו, כבר התחילו להגיע מסעיות מהדרך, וחבר'ה יושבים על זה, ערימות, ואני צועקת למישהו, מה בדרך? אז הוא אומר, הרגו, אני ידעתי, לכן שאלתי. לא ידעתי מחד עשר. מה בדרך לירושלים? אז הוא צועק לי שם למעלה מהמסעית, הרגו. שש בבוקר יצא אוטובוס מנתניה לירושלים, ועבר על יד פתח תקווה, היה כפר ערבי פג'ה, ושם כמה פלחים נעבדו על הכביש, כאילו צריכים משהו, והאוטובוס עצר והם ירו, איזה שישה אנשים נהרגו במכה הראשונה. ואני ידעתי, מהמאורעות, מהילדות שלי, אני ידעתי שזה מה שיהיה. ידעתי את זה. ולכן אני צרחתי, מה יש בדרך? הבנת את הרעיון, ואז כבר היה ברור מה הולך להיות. ובתקופה הזאת באמת של המלחמה, איפה היית? מה חווית אותה? אני חווית את הצורה קשה מאוד, ואני אגיד לך למה. קודם כל, במשך הזמן, השיירה האחרונה הגיעה ב-20 לאפריל, 3 ימים לפני ערב פסח. השיירה הזו הגיעה יצחק רבין עם הגדוד החמישי והשישי של חטיבת הראל. הגדוד הרביעי כבר היה פה מזמן, וכל חייל איבד לפחות 15 קילו מהמשקל שלו, מרוב, אתה יודע, אינטנסיביות של לחימה, הם כבר היו ככה. חלק מהם הכרתי. והתחילו בעיות עם אוכל ועם דואר, וכסף לא הגיע, והרוגים בלי סוף. וכל שיירה זה היה דבר מזעזע, זה פשוט היה דבר מזעזע.
והשערה האחרונה, כפי שאמרתי לך, ובן גוריון הגיע בשערה הזו, ואת הסדר עשינו פה בסמינר, אם תיכנס פעם בפנים, זה בתלפי החוץ זה קשתות כאלה, וכל הסמינר בנוי כמו בית חומה. אתה נכנס ובפנים יש, באמצע היו, נו, כמו גינה, ומסביב, זה פרוזדורים אבל פתוחים, געגש אבל ארקדות כאלה עם קשתות. ושם עשינו את הסדר בחושך עם נרות, לא היה חשמל. רבין היה שם עם הגדודים שלו, בן גוריון. וזה היה, החבר'ה האלה שם, אתה יודע, אני התמניתי להאכיל אותם. הם הביאו איתם אספקה לעיר, וגם אספקה שהיה צריך להשתמש בטרפו מיד. למה? כי מה שהם מישהו בצורה מסודרת זה קמח ואורז ושמן, והחביאו נשק בפנים וכל מה שצריך וכל הדברים. אבל הם תפסו ברחוב בתל אביב, בכבישים, נסע מסעית עם גבינה לבנה של תנובה. אתה זוכר את ה... זה היה בנייר פרגמנט כזה, לא בקופסאות. מסעית עם מרגרינה, בלובן. מי סוחב דברים כאלה, אתה יודע? דברים משונים, אבל מסעית עם כיכרות לחם. זה לא שהביאו לחם לכולם. תפסו אחד, אמרו תכף, אתה עולה ויורד. והם עלו ולא ירדו. הם נשארו כאן עד 11 ליוני. מ-20 באפריל. אז חלק מהשיירה עמדה כאן ברחוב החלוץ, מסעיות עמדו בחום, מסודרות בכל השכונה. והיו נהגים שהיו באים בלילה למצוץ את הדלק, למכור אותו. עם צינורית. כי לא היה דלק לאף אחד. העיר נהייתה שקטה, לא שאין מכוניות, כי אין דלק. אחר כך גם לא נהיה חשמל, פוצצו את זה, אחר כך לא נהיו מים. המשאבות, התחתונות, בדרך לשער הגיא. אז איך הסתדרת? או, אז ירושלים הייתה מלאה בורות מים מימי דורי דורות. ובמקום שכבר היו בהם בבתים, אז הבורות האלה לא טופלו. זה בסדר? אז פתחו בורות, גם בבית הכרם היו אפילו בורות. שנפלו שם פגרי יונים ופגרי חתולים, ולפעמים היו צריכים לשתות ככה. אני מודיע לך שאף אחד לא קיבל דיזנטריה ולא טיפוס ולא שום דבר. כנראה שבמדמן של, אתה יודע, זה אחר כך יכול לבוא משהו, שום דבר לא קרה. אלא מאי, הבורות, היית מקבל פתק, לאיזה בור אתה הולך לקבל מים, וקיבלת דלי, שזה 10 ליטר, לא לשבוע. במקרה הטוב לשבוע, אבל הבור התרוקן, בסוף היינו סוחבים, אתה יודע איפה זה היום רחוב כנפי נשרים? זה הקצה של קריית משה, שם בקצה היה עוד איזה בור, ומי שם סחבנו. עכשיו, מתחת לסמינר היה בור, יש לי צילום יפהפה, איך זה חברתי זהבה ואני סוחבות ביחד פח מים, מתוך הבור שמתחת לסמינר. היה קשה מאוד. אוכל היה כזה שיום אחד אני חזרתי, עוד היו איכשהו לימודים, אז בעלת הבית שלי אומרת לי, שרה תשמעי, יש סירחון אימים בבית, כבר בדקנו את הכל, חשבנו שהכלבה חרבנה באיזה מקום, זה החדר שלך, לא פתחנו. היה להם מפתח, אבל... אז אנחנו לא יודעים, אולי זה מהחדר שלך. זה היה מהחדר שלי, ומה? במקולת שהייתה פה, כבר לא קנית מה שרצית. מה שהיה קנית, אז בחרו לי גבינה, שקוראים לה בגרמנית שטינק כזה, גבינה מסריחה. יש להם גבינה עוד יותר גדולה, גרועה, מהלכת, לימבורגר, שיש בה תולעים חיות. זה לא היה פה, אבל הלימבורגר היה, שטינק כזה היה, שטונק זה סירחון, וכזה זה צ'יז, גבינה. אז כזה קטנצ'יק במקולות, הוא הצליח למכור לי, זאת אומרת, הצלחתי לקנות, ואז אכלתי חצי מזה, והחצי נשאר בתוך הניירקס, ושכב על המדף. וזה ישריח את כל הבית, את כל הקומה, איפה שגרתי. פה ברחוב בית הקרן, על פינת רחוב ביאליק. אז זהו, אז עכשיו, ברגע שנפסקו הלימודים, בפסח, והגיעה השיירה, אז אני טיפלתי בהם באוכל. הם הביאו מצרכים, אני מזה הייתי צריכה. עכשיו, חבר'ה יוצאים כל לילה, חוזרים פחות ממה שיצאו. כולל נבי סמואל, כולל קולת, קקסטל, זוועות. היה בחור נחמד, כמו ילד, עם כובע גרב, עם עיניים נוצצות. אני כל הזמן מוציאה את מה שצריך מהר לאכול, את הגבינה הזו, אז אני עושה עם הקווץ' עם סרדינים, שיהיה יותר, בצקה שם, משהו, מה שהביאו שצריך מהר להיפטר מזה. והם היו עומדים בתור, מה יכולתי לשים לכל אחד? זה 600 חיילים, כף אחד של זה. וכל פעם זה אפשר תוספת, או שפה הם קראו לזה. מה יכולתי לתת להם? זה ממש לא היה. אבל מה בחוץ, ככה, מה שכן, כשפתחתי את החבילות מרגרינה וגבינה, מה היו שם כלים של כדורים. מסעיות, רק הקבינה הייתה משוריינת, אבל בחוץ היה, וישבו את זה חבר'ה של הפלמ"ח, עם הסטנים. אז הבחוץ, הקטן הזה, שקראו לו אדני, ילד חייל,
אומר לי, שתחיינה המרגרינה והגבינה, תודות להן אני חי. וירו, וזה נכנס בגבינה, ולא בי, אני התחפרתי בפנים. זה לקח כמה לילות הוא כבר לא היה. עברו עשרות שנים, אני רק לפני אולי 15 שנים, או קצת יותר אולי, עליתי עם חברה לקסטל מחוץ לארץ, עמדתי בנקודה מסוימת, פתאום אני רואה למטה מצבות, אבל זה לא מצבות קבורה. זה... הם קבורים בקריית ענבים. אבל שם, במקום אפשר העמדה שלהם, של כל אלה נפלו המונים מהיחידה הזו, אז מצאתי את השם שלו. על הקסטל הוא נהרג. אתה יודע, זה מין... כזה. ואחר כך, אותם לקחו לקריית ענבים כבר, אנחנו נשארנו פה... אני הייתי בחיש, חיים שדה, אני לא הייתי בפלמח. ו... זה פעולות בחיש? בהתחלה ניוויתי כמה פעמים שיירות. זה היה קטסטרופה. ויש לי את השיירה הראשונה שנסעתי בה, לא בתור מלווה, בתור שבוע אחרי הכרזת באום, בשבעה לדצמר יצאנו בשיירה. אני כתבתי על זה, אני מוכנה אחר כך לקרוא לך את זה, זה איזה שני עמודים. זו הפעם הראשונה שנסעתי, פעם הראשונה שתקפו, פעם הראשונה שהייתה לנו הרוגה באוטובוס, וזה את הרקע. הדבר הזה, זה עמוד וחצי בסך הכל. זה היו השיירות, זה אחת השיירות הראשונות, אפילו רשת עוד לא הייתה על החלונות, שלא ישחילו לנו רימון פנימה. אבל נסו, אסור היה כבר לנסוע מכונית לבד. אנחנו נסענו שיירה, שלושה אוטובוסים. ואסור היה לקחת יותר בעמידה. הרי כל השנים לקחו בעמידה, היו חייבים לקחת בעמידה. כי עוד בזמן הבריטים הגייסו המון אוטובוסים לצבא הבריטי, אז ולא קנו חי... אז הרשו, כי לפני מלחמת העולם, אסור היה לנסוע במידה. אם נסעת במידה, כנסו אותך ואת הנהג. כשהייתי ילדה, אני זוכרת את זה, אסור היה. אז, אבל פה עשו, שוב פעם יורים, אז צריך שיהיה מקום על הרצפה, להישכב. וברגע האחרון, מביקור חולים, אתה יודע איפה היה אגד? לא איפשהו היום. אתה יודע איפה בניין העמודים? רחוב יפו, פריימן את ביין, החנות נעליים. אל תגידי, אוקיי. זה באמצע הדרך, בין כיכר ציון להצטלבות של יפו קינג ג'ורג'. באמצע, שם יש חנות עם עמודים, שול ופריימן את ביין נעליים, ועוד, ויש בית מרקחת וזה, ושם באמצע היה פתח כזה גדול מאחורנית, ברחוב הרב קוק, אתה יודע, משם הם היו יוצאים מהפתח הזה שבבניינים האלה, ישר לתוך רחוב יפו ויוצאים לדרך. זה היה אגד, שם זה היה. אז ברגע האחרון מגיעה בריצה אחת במדי אחות, מסתבר מביקור חולים. אתה יודע, זה קרוב מאוד, היא קיצרה את הדרך, שם הדרך החצרות ובאה, ונתלתה לנהג, אתה יודע, הוא עומד לזה, והיא פה, מהחלון הזה שעל יד, על ידו הוא שם את התיק הכבד הזה שלו, עם הכרטיסים והכסף הזה. אז הוא אומר לה, אני לא יכול לקחת אותו, אני חייבת להגיע, אני חייבת. אז הוא ישב לפניי, שלושה ספסלים, אני ישבתי לא ממש באמצע, קצת לפני האמצע. ישב מישהו שאחר כך שנים היה שדרן ברדיו שלנו בכל ישראל. קראו לו יהודה פרדיס. והוא שאל את הנהג, תראה, אם אתה יכול להזיז קצת את התיק שלך, אז אני יכול, מוכן לשבת על הרצפה ברווח שבין הכיסא שלך לדופן. אז הוא אמר, בסדר, ונכנסה והתיישבה. עכשיו אני אקרא. בסדר? אבל תראה כמה שנים לקחתי את זה. היום אנחנו ב-2014. אני כתבתי את זה ביוני 2006. זאת אומרת, זה לקח לי הרבה שנים עד שחייבת להגיע הביתה, ואת זה כתבתי לזכרה של פסיה לב. מנועיה של השיירה כבר טרטרו ורעמו תוך נפיחות עשן ופליטת פיצוצים דמויי יריות. התחנה הישנה של אגד בלב העיר, כולנו ישבנו דרוכים והלומים, מאותו שבוע שראשיתו בהחלטת כפתת בנובמבר והמשכו בקטל בדרכים ובשכונות הספר בערים המעורבות, ולא נתקררה דעתו של הנהג נתן והסקונד שלו. אתה יודע, כל אוטובוס כזה היה צריך שיהיה לו סקונד דרייבר. מוכרח להיות, והוא ישב בספסל הראשון ליד השביל. אחרי שנים כשגרתי בנתניה, הוא היה על הקו שהוביל אנשים מנתניה לתחנת הרכבת וחזרה. וזכרנו אחת את השני, תתאר לך, זה יום שלם התעסקנו בשיירה הזו, אז זה ככה, אז זה הסקונד שלו, יושב, מוכן. ואמור להחליף אותו בדרך עם חלילה, ייפגע הנהג בעצמו, מכדורי הכנופיות.
עד שחזרו והורידו אותנו ללקט מאבני הגדרות, שתחמו את התחנה, אבנים פריות, היו גדרות נמוכות כאלה. שמה בדרך יידעו בנו אבנים ונוכל. עכשיו, הרי אמרו ככה, צריכים לעבור דרך רמלה, שם זורקים אבנים, אז אנחנו נכניס באוטו אבנים, באוטובוס, ואם יידעו בנו אבנים, אז אנחנו נחזיר להם. גיבורים גדולים. עכשיו, התחנה הייתה מגודרת, יש דבר שקוראים לו בנייה יבשה. אתה לא שם צמנט, טיט בין האבנים, כי זה אוהב להרס. אתה שם, והגשם וכל המים חודרים דרך הזקים, זה נקרא בנייה יבשה. אתה רק תראה לדאוג שהאבן לא... משם אמרו, תיקחו אבנים ותשימו באוטובוס. שמנו אבנים באוטובוס. ובעודנו ממתינים לקבל אות מאנשי כוחות המגן, ככה קראו להם אז, לצאת את העיר לעבר שער הגיא, ומעבר לו, בואכה לטרון והלאה לתל אביב, הגיעה בריצה, מתנשפת, נערה במדי אחות לבנים מאומללים, מכיוון בית החולים השוכן במעלה הרחוב. תשים לב שאני אף פעם לא אקרד שם בית החולים. זה לא מעניין אותי, כי זה יכול להיות בכל מקום אחר דבר כזה. אתה מבין למה אני מתכוונת? לא. אני, למשל, גם בדרך, אתה תשמע, אנחנו התעכבנו באבו גוש, למשל, אני לא אגיד שבאבו גוש. זה יכול להיות היה גם במקום אחר, אבל יש סיבה, בכפר הידידותי, מי שרוצה ידע איפה, מי שלא התעכבנו באיזה מקום. חשוב לי כל מה שקורה, אבל לא אם קוראים לזה ככה או אחרת. זה לא משנה. טוב, אז הגיעה זאתי האימא מזה, מעלי הרחוב, מתוך שהיא נתלית ונאחזת במסגרת החלון של יד הנהג, ביקשה להצטרף אל הנושאים, ולא הועילו דבריו של זה הנהג, שחל איסור חמור לנסוע בעמידה, שכן הסכנה רבה פי כמה אם תותקף השיירה. הנערה התחננה, הפצירה בכל חנוק דמעות, אני חייבת להגיע, אני מוכרחה. והצטרף אליה יושב ראשונה במושב הקדמי, מאחורי גבו של הנהג, וביקש והציע שיפנה מקומו וישב על קרקעית האוטובוס, ונתרצה הנהג והנערה עלתה, והתיישבה ליד החלון. כדי להגדיל ולהדיר רושם על יושבי השכונות הערביות ביציאה מן העיר, זה איפה שהיום תחנת אגד הרוממה, זה הכל היו ערבים עשירים מאוד, גרו שם. הראינו להם מה אנחנו. עכשיו תשמע, מאי שם נשלף אקורדיון ונחגר על כתפיי, ופצחנו בשירה ובנגינה מתלהמת בקולי קולות, ומצאנו עצמנו תוך דקות ספורות יורדים ועולים בין אותם כפרים עוינים שבצידי הדרך, ואין יורה ואין מיידה. בפסגת הכפר הערבי הידידותי נעצרנו לביקורת צבאית, וכשחייל הוד מלכותו פתח מזוודה ובא לבני נשים צועים ומצחינים, ויתר על בדיקה קפדנית יותר, נפנף לנו לשלום והפתיר ברכה כלשהי, והמשכנו לשעות במורדות המפותלים לעבר שער הגיא, כשלפתע מישהו קרא, תסתכלו! תסתכלו איך הם עומדים. ואכן עמדו שם, סקופים במלוא קומתם. ונשקם דרוך, כך בצד הכביש הצר, וירו לעברנו מתחי כדורים, מבלי שתרחו להסתתר מעבר לסלעים, ובינינו, כל מי שיכול היה, שמע את עצמו לקרקעית של האוטובוס, וניסה לחפות על ראשו בידיו. אף אני קראתי מעל האקורדיון שנפלטו ממנו צלילים חורקניים וצורמים עם כל תזוזה שלי. מישהי רבצה לידי כשראשה בין ידיה ואחוריה מורמים, ועליהם מזדחל זבוב דביק. תראה מה שזוכרים מדברים כאלה. אני רואה את התמונה הזו. הזבוב הזה נקלה לנסיעה עמנו, זוחל, מעופף, נוחת ומשפשף רגליו זו בזו, כאילו כלום. באחד מעיקולי הדרך כמעט והתהפכנו בשל צרור יריות נוסף, ושכנתי פלטה צעקה, אימאלה! ואני המתחזה לגיבורה התורנית, החזרתי לה בשתקי, אל תעשי פאניקה. בדקות הבאות נסתררה דממת מוות, למרות רעש המנוע, ותוך דקות ספורות נמצאנו מול בניין המשטרה בלטרון, כשאנשי הצבא והשוטרים שם מסרבים לפתוח את השערים. בפחד החילונו לבדוק עצמנו ולהסתכל סביבנו, תוך ניסיון להיחלץ מחיבוקי הבעלה החונקים, ושם, לפנים, במושב הראשון, היא ישבה. הנערה במדי בית הספר ובית החולים, ללא רוח חיים, שידה עדיין מחזיקה בפלח אשכולית. הקליע חדר מגבה, הישר אל ליבה, שפרפר תוך תחנונים ודמעות, אני חייבת להגיע. חייבת.
פגישה ראשונה עם המוות והשכול של אותה מלחמה נוראה, שזה אך החלה, ואיש מאיתנו עדיין לא שער ולא חזה ולא ניחש מוראותיה, אימתה ותוצאותיה. רק להעיר מה כתבו בעיתון, שברגע שהחלו היריות, היא התחילה להסתובב באוטו, בוס, להגיש עזרה לנשים, כי היא הרי הייתה אחות רחמנייה, כך היו פעם קוראים לאחיות כאלה. וזה קשקוש, אף אחד לא הסתובב ואף אחד לא זז. אני הייתי על יד השביל, נפלתי על הרצפה, טיפלתי את עצמי לרצפה, וחברה שיושבה לידי, לא יכלה, אין מקום בין המושב למושב שלפניך, אז היא הורידה את הראש וצעקה, הראש, הראש, איפה אני אשים אותו? וזהו. ואחר כך, בהמשך, הייתה עוד התקפה בתוך אותה נסיעה. עד שהגענו לאזור השפלה, שם כבר היה חושך בחוץ, והתחלנו את הנסיעה בתשע בבוקר. עכשיו, איך הם ידעו להתכנס? זה גם כן אנחנו יודעים. עד היום המקום ישנו, אתה יודע איפה שחוב יפו הולך, ממשיך ישר ליציאה מהעיר, אבל יש מקום שהוא מתפצל ונכנס שם לרוממה. ושם יש עד היום בניין, כמה חנויות, ובאחת מהן הייתה תחנת דלק. זה חד קומתי. ושם היה ערבי, והיה לו אופנוע. וכל פעם שהוא היה רואה שיירה יוצאת, הוא היה מוציא את האופנוע וטס לכפרים, ילו, בידו, וכל הכפרים האלה ששם, אתה יודע, ועושים פזרה, אתה יודע מה זה פזרה? נשים עושות, וכולם מתכנסים מכל הכפרים, שומעים את זה בערים, ובאים, קדימה הגברים, ואחורה הלכות נשים עם סכים, אם אפשר לבזוז משהו מהשיירות ומההרוגים. אז ככה התקיף אותנו, בבית מחסיר, בירידה, לכיוון משאבות המים. אז הנה, יש לך את הפגישה הראשונה שלי עם הדבר הזה. ומכאן ואילך, אגב, התחילו להוציא נשק מהסליקים, היו פה נשק עוד מימי הטורקים, ומשנות ה-20, מה שאקדחים וכל מיני, וזה היה עם גריז ועם חלודה, ובמרתף של הסמינר אנחנו עמדנו וניקינו את זה. אז עוד לא היה סקוץ', היה צמר פלדה. קראו לזה אז רוקח, אני לא יודעת למה. ושפשפנו והידיים, אתה יודע, וכל זה. ושם הייתה איתנו נערה שלמדה בכיתה המקבילה שלי. יפהפייה, ומבית מאוד מאוד עשיר. היא כבר אז, בגיל 17 וחצי, הייתה חצי שנה באמריקה. היה כסף ושלחו אותה אחרי התיכון ככה לטייל וזה. צמות בלונדיות, לא מחמצן, אמיתיות. והיא אמרה, אני למד אתכם שיר שלמדתי באמריקה. ומה היא שרה לנו? של גרשווין, סאמר טיים, מהמיוזיקל פורגן בייס. סאמר טיים, די לה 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 פיש אוף ג'אמפינג, אתה מכיר את זה? די לה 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 לה, זה שם היא לימדה אותנו במרתף ההוא. ואחר כך התחלנו גם כמה פעמים, איזה פעמיים נסעתי עם שיירות, היינו צריכים לפרק את האקדח ולהגזיז פה חלק ושם חלק, וזה היה, אני אגיד לך, בסופו של דבר התחלנו לעשות שמירה מסביב, דיר יאסין, אתה יודע מה שהיה שם, הייתה שחיטה. עשו שם דברים איומים. שהלכו האצל ולכי, והם אמרו שהרמקול נפל להם לבור. דיר יאסין, אני מוכרחה להגיד לך, בפרעות של תרפ"ט, היה להם לאנשי גבעת שאול חשבון ארוך מאוד עם אנשי דיר יאסין. הם היו פורעים ושוחטים, אבל עם השנים, וכל הזמן עד שתקפו אותם, כדור אחד לא היה משם. אני ישבתי הרבה פעמים במשמרות איפה שהיום שדרות הרצל. זה היה סלעים והיו בתים, חמישה או שישה קראו להם בגדדים. באו יהודים עשירים מבגדד ובנו בתים בסלעים. זאת אומרת, היית צריך ללכת באיזה שביל ככה בין הסלעים להגיע לבתים שלהם. ואחד או שניים נתנו להם את החלק האחורי של הבית, ומשם היינו עושים שמירות וישנים ומתחלפים. אחד עומד והשני ישן מתחת למיטה ארגז עם רימונים. ואני שונאת רימונים. הם תמיד אוהבים להתפוצץ כשלא צריך, וזה רצח, זה משהו נורא. מדיר יאסין לא היה כדור אחד. ולילה אחד, זה היה שלושה ימים, ארבעה ימים, לא, עשרה ימים לפני פסח, תוררתי מצריכות נוראות, צריכות אימה. הייתה שחיטה בדיר יאסין. מצאו שם נשים שהאלה תקעו להם כלשון שם, דברים איומים. כל השנים הם לא ידעו איך להתרחץ מהדבר הזה, אבל כשקם הליכוד לשלטון הם התחילו להוביל לשם טיולים, סיורים. לאן אתה מוביל? מה תספר להם? מה? עכשיו, אנחנו התחלנו לשמור בדיר יאסין אחרי שפינו משם. מי שנשאר בחיים שמו אותו על מסעיות, והסיעו אותם עד קרוב לשער שכם, נוטרדם שם, והורידו אותם שילכו. מה שמעניין שאחרי מיליון שנה אנחנו חזרנו לגור בירושלים, והאיש שלי עבד בביקת הירדן,
והייתה חברה ערבית של טרקטורים וכאלה שעבדה עם מקורות, נתנה להם שירותי חפירה ודברים כאלה. והיה שם איש ששמו היה יסיני, שם משפחה, ולא הייתה לו רגל. אמרתי לי, וצבי מאוד התיידד איתו, צבי חי בשלום טוב מאוד עם ערבים, מאוד. אמרתי, צבי, תשאל אותו אם לא במקרה הוא, המשפחה שלו מדיר יסין. ומאיפה הוא איבד את הרגל? למחרת הוא חזר, הוא אמר לי, את צודקת. עם הפליטים של דיר יסין, הוא היה ילד והוא איבד את הרגל שם, תוך כדי העסק הזה. חטף כדור ועד שם זה. בן אחד שלו הוא קרא לו חרבי, אתה יודע מה זה חרב בערבית? מלחמה. והכי מעניין שהם ישבו ודיברו, והוא שאל את האיש שלי, איך אתה, הרי לא מפה, איך הגעת הנה? מה פתאום הגעת הנה? אז סבי אמר לו, מיום שאני זוכר את עצמי, לימדו אותנו שאנחנו נולדנו בטעות שם, שבעצם המקום שלנו זה כאן. וכל מה שעשינו, האיש שלי למד מגן ילדים, עד סוף בית הספר היסודי, בבית ספר עברית, בעברה ספרדית, כמו שמדברים פה, לא בעברה אשכנזית. את כל השירים ששרו בגני הילדים בכיתות א', הוא ידע יותר טוב ממני. הוא היה בשומר הצעיר שם, בתנועת נוער, וזה. כל מה שעשינו היה עם הפנים לארץ ישראל. אפילו כשהדרנו ארוגות בחצר של בית ספר, כי כשאם יהיה בארץ ישראל צריך לדעת, לשתול ולזרוע וכל הדברים האלה. אז ההוא, הרבי הזה, יסיני, אמר לו, אתה יודע, לימדו אותך טוב מאוד. רק שכחו ללמד לך עוד דבר אחד, שיש פה עוד אנשים חוץ מיהודים. והוא צדק, מה לעשות? אז הנה יש לך סיפורים. של כל הזה, אז זה גם כן מאחת החוויות הזוועתיות שהיו לי, רק לשמוע את הצריכות של הילדים של הנשים, זה הרי קרוב נורא. אתה עושה, אתה שומע שמה, או הפוך. וזה הפך להיות אחת מעמדות השמירה שלנו, ואחר כך ככה, שיירות אין, חשמל אין, מים אין, כלום אין, מה יש? שקט. ואתה יושב שם על הגג, או על הגג, אחד הבתים בגבעת שאול, היו המון בתי משוגעים קראו לזה, אז היום קוראים לזה, בתים לאנשים עם צרכים מיוחדים, זה מכבסה של מילים, בתי משוגעים, ועל הבניין הכי גבוה, בקצה של גבעת שאול, ישבנו שם עם משקפות, ועל הבית של המוכתר בדיר יסין. וראינו בנבי סמואל, ראינו בנבי סמואל, ורשמנו, היינו צריכים לרשום ביומן, מתי הם שותים קפה, והלגיון הערבי ישב שם. איך הם מוציאים את הארגזים והפגזים, ושמים, ואז שמעת את הפקוש. פקוש זה הפגיעה, היית בצבא? הנוקר נוגע בפיקה, נכון? את הנוקר של התותח, שהוא נתקע בפיקה, שמעת על הגג בגבעת שאול או בדיר יסין. ואז ידעת שאתה יכול לספור ככה וככה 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 ו... עכשיו, למה קוראים לדרך הזו כנפי נשארים? אוקיי. זה היה סתם מקום טרשי, ואתה יורד לוואדי מפה ולוואדי משם. וזה שביל עם חמורים שהולכים לדיר יסין וחזרה כשעוד הכל היה בסדר. בשלב מסוים, כשכבר דיר יסין הערבים לא היו שם, החליטו שירושלים צריכה איזשהו שדה תעופה. אז את כל הדבר הזה שיתחו, והתכוונו לעשות שם שדה תעופה, אבל מה לעשות? אנחנו היינו הולכות ברגל לשמירות שלנו שם. היינו שומעים את הפקוש ורצות עוד כמה מטרים ונשכבות, לא יכולנו לרדת לעמק, זה היה הכל ממוקש, אנחנו מיקשנו. אז כל פעם נפלו שניים, שלושה פגזים, ואז היינו ממשיכים הלאה לרוץ, ושוב שומעים את הפקוש ושוב מתקדמים. שדה תעופה לשם אי אפשר היה, אבל השם נשאר, כנפי נשארים. אחר כך עשו בשל פייפרים, איפה שהיום האצטדיון של האוניברסיטה, שם נחת פה ושם איזה פייפר לפעמים. כאלה דברים. היו פה, מה אני אגיד לך, אחר כך לא היו מקום בבתי חולים, פינו את הדסה בהר הצופים הרי. אז סחרו מהכנסיות ברחוב הנביאים, בניינים וחדרים ודברים, ושם ראית כמו בסיפורים של הקולנוע, אנשים שוכבים על הרצפות, אין מיטות, אין שום דבר. והלכנו, ניסינו לעזור להכיל, אתה יודע, בכפיות כאלה שצריכים משהו לאכול, אבל לאט לאט, כי פציעות בטן, אתה יודע, וכל מיני דברים כאלה. והיה שם אחד מהכיתה שלנו בסמינר שהתאהב בחברה שלי, ורק היא יכלה להכיל אותו. הוא רצה שהיא תבוא על הרצפה, על מזרון. שכב, אתה יודע. זה מראות כאלה קשים, מה אני אגיד לך. ואני זוכרת את היום שהרובע נפל, את היום שעמדנו על הגג של בניין אלברך וראינו את הפיצוץ של החורבה. ולפני זה היינו בכיתה וכבר גברים לא היו, כולם התגייסו, חלקם כבר נפלו. מסמינריסטים,
המחנך שלנו, שהיה לו בן, אני לא זוכרת אם בעיר העתיקה או בגוש עציון, עמד ואמר לנו, אני מאמין שלא בימיי, שעוד בימיכם, אנחנו נזכה למדינה יהודית. כי זה היה הכל, אתה יודע, על הפנים לגמרי. נורא. ואחר כך שמרנו גם בבית וגן, בקצה של בית וגן, ושם חטפנו צליפות ממלכה. פעם כמעט הלכתי, אתה יודע, זה, יש שם דבר שנקרא מחצבה. זה בסך הכל היה של סולל בונה ומקורות, והייתה שם היה מאגר מים. ועל המקום הזה של המאגר מים היה מין מבנה כזה של ביטחון, כמו מימי המרד הערבי, בטון שלא חודר מחדיר כדורים, ועולים ככה, אתה יודע, לאורך הקירות, מגיעים לגג, והגג עם בטון מזוין, ויש חרכי עירייה. ואני עמדתי פעם עם המשקפת, שם הסתכלתי לכיוון מלאכת, זה רוצחים, רוצחים מדם ומלידה, מבטן. היו כפרים שקטים והיו רצחנים, זה מלכה, מה שמו? אוי, נו, מתחת למוצא. קסטל. קלנדיה, קלנדיה. קלנדיה היו רוצחים, אתה יודע שבשנת 29, בפרעות תרפ"ט, הם שחטו את כל משפחת מקלף, עם הילדים, עם הנשים, עם הגברים, עם הכל. נשאר אחד מתחת לגביעות, מרדכי מקלף הוא היה אחד הרמטכ"לים הראשונים של צבא הגנה לישראל. הוא נשאר היחיד מכל השבט הזה, שחטו אותם ככה. אז אתה יודע, זה דברים, אז קולוניה זה היה, הייתה רצחנית, מלכה הייתה רצחנית. אבו גוש, דרך אגב, הם לא ערבים. הם באו מהקפקז לפני מאות שנים. ואתה יודע ממה, הם מוסלמים מהקפקז. אבל תסתכל עליהם איך הם נראים, הם לא נראים ערבים. הם אחרת, גם, והם התנהגו. דרך אגב, המוכתר שלהם, יוסוף אבו גוש, הוא היה חבר בלחי. הוא הסתיר את גאולה כהן כשהבריחו אותה מבית הסוהר, בבית לחם, היא אמרה שהיא חולה, הביא אותה פה לבית סוהר, לרופא, ומישהי שאני מכירה אותה עכשיו כבר אי אפשר לדבר איתה, הייתה גם בלחם בשעתו, היא התחפשה כמו פלחית והביאה לה משהו בידי פלחית וככה הוציאו אותה, והיא הסתתרה אצלו בבית, אצל יוסוף אבו גוש. הם היו, כשנסענו בשיירות, שם אפשר היה לנוח. עכשיו, מה הם עשו פה בארץ קודם? אתה יודע מה הם היו? שודדי דרכים. הרי לירושלים תמיד היו הולכות ציירות של צליינים, עולי רגל, מדורי דורות. הם היו יושבים במקום, אתה יודע, שאתה עולה למעלה, יאללה, תביא כך וכך כסף. לא, לא, אתה רוצה, לא צריך. מורידים לו את הנעליים, את המכנסיים, יאללה, תלך לבד. שודדי דרכים. אני חייבת לספר לך מה היינו עושים עם המים האלה שקיבלנו כשקיבלנו. זה מאוד חשוב. אני גרתי בסחירות, והייתה לי, היה לי חדר שהייתה לי שותפה, אבל היא הייתה בהכשרה מגויסת והיא נעלמה. אז אני שילמתי רק חצי חדר, אבל היה לי חדר לרשותי, והייתה לו מרפסת נפרדת עם כניסה נפרדת. הייתה גם יציאה לכיוון של בעלי הבית, אבל אני היה לי שמה. ושמה, בעלת הבית אמרה דבר חכם, היא אומרת, מה, כל אחד עם הדלי שלו, עם כמה ליטרים, בואו נשים את הכל בכמה פיילוט, ומי שצריך ייקח, ולא ייקח, ייקח. עכשיו תראה מה עושים עם מים. אתה נעמד בתוך פיילה, אתה מחמם לך קצת מים על זרדים בחצר, כי כבר אין נפט ואין חשמל ואין כלום, אבל יש זרדים, נעצי האורן. ואתה לוקח ומתחיל עם ספל לשפוך על עצמך. ספל בחצי אתה כבר כולך רטוב מכף רגל וראש, מסתבן, שוטף. אחר כך במים האלה אתה מוסיף עוד קצת מים, אתה מחבס את הכביסה שלך וקצת שוטף אותה. אחר כך אתה עושה עם זה ספונג'ה, וכשזה כבר צבע חום, אתה שופך את זה בבית שימוש. זאת אומרת, זה... ושם ידיד שלנו מאוד טוב, צעיר הרבה יותר, אמר שלא תספרי לי אמא שלי, כי תתחיל לעשות ככה בימים שיש הכל. אמא שלו הייתה מאוד קמצנית כזו. אז היא אמרה שהיא לא תדע שאפשר ככה. זה מה שהיינו עושים. עכשיו, אני אלך בבגדים לא מגועצים? מה, אני השתגעתי? אני תכף אראה לך, יש לי צילום. אותי לא רואים כי אני צילמתי. אבל כל האחרות, בגדי לבן מגועצים, באמצע הפצצות ובאמצע הפגזות. מה עושים? אין חשמל. אבל מצאנו במרתף של בעלת הבית שלי מגץ כזה, כמו שסיפרתי עליך. זה כמו כלי, נכון? ושם, עכשיו, איפה ניקר גחלים? בחצר, גזמנו ענפים יבשים מהאורן, עשינו מהם מדורה קטנה, אחר כך טפטפנו להם קצת מים, אז ניהו להם גחלים, שמנו מפנים, עמדתי על המרפסת, וגייסתי, עבר חייל ברחוב, פצוע, עם כנראה עצם בריח, כי אחרת, עצם בריח שבורה, אז ככה מגבסים. אז פה הוא עם השרבול, ופה השרבול תלוי עליו. וצועק לי, היי, אפשר לגייץ את החולצה? אמרתי, בבקשה, בוא. עלה במדרגות, נתן לי את החולצה, גייצתי, הלך לשלום. עכשיו, איפה היו הפצועים האלה כאן? פה לא היה בית חולים.
יש כאן במשך הרחוב על הפינה דבר שנקרא פנסיון או מלון רייך. זה היה בשעתו פנסיון רייך. איפה פנסיונרים, איפה פנסיוניסטים, זאת אומרת מישהו יבוא לפנסיון באמצע הקרבות, זה הרי קשקוש. אבל היו כאלה שכבר לא היו צריכים את בית החולים. הם כן היו צריכים פיקוח רפואי, הם צריכים החלפת תחבושות, אבל הם כבר לא צריכים בית חולים. אז שמו אותם כאן. זה הפך למין מקום לפצועים שכבר משוטטים על הרגליים של עצמם, אבל קופצים על קביים, ופה גבס ושם זה, והם כולם רפצו כאן. אז זה היה אחד מהחבר'ה האלה, שאני גאה אצלו את החולצה. מצד שני, אני פעם בכיתי, אני לא בכיינית, במקולת. אני ביקשתי שימכור לי נר. והוא לא רצה. אני פרצתי בבכי נורא. ואחר כך היה עוד עניין. מה אם קיבלת עם פתק מהוועד, פה ברחוב החלוץ 33, לא בית הקרן, ולא קריית משה, ולא יפה נוף, ולא בית וגן, היו שייכים לעיריית ירושלים, אלא היו שכונות נפרדות. אז רק אחרי מלחמת השחרור, צרפו אותם לזה. אז היה פה ועד, גם ברחוב מספר 33, אתה ענן 39, אתה הולך חזרה 33, שם היה ועד. ישב, למטה היה גן ילדים, וקומה, וצרכניה, וקומה, קומת קרקע, עם כמה מדרגות, ישב עוד מעלתו. לא אקרא בשמו, הוא לא היה מבית הקרם, היה, אתה יודע, יש נחסים כאלה. אחרים נלחמים ונהרגים ונפצעים ונופלים, והם מנהלים עניינים. אז הוא נתן פתקים למים. עכשיו, מה החולר הזה אומר לי? אני באה יום אחד, ואני אומרת לו, אני צריכה תלוש למים, תלוש. לוקח פתק וכותב, נא למסור למוקז, אתה יודע מה זה מוקז, מוסר כתב זה, ראשי תיבות. אז הוא אומר לי, מה פתאום שאני אתן לך? את הרי לא ירושלמית. אמרתי לי, לא, אז מה? טוב, אמר, תקבלי פה, וההורים שלך יקבלו, אני לא יודע מאיפה, תקבלו שם מים. הראש שלו התעקם, אני אומרת לו, שם אני יכולה להטביע אותך 100 פעמים בבריכה. קריית חיים מים, היה שם מים ככה. מי תהום קרובים, זה לא הר, אתה יודע, שם בחצר חפרת עד כאן בחול, אז כבר היו לך מים. אז בסקנדלי מוצאתי ממנו פתק. אבל זה חד פעמי, זה כל פעם הייתי צריכה לעשות קטטות בשביל לקבל כמה ליטרים מים. אז זה מה שהיה. דרך אגב, היו אנשים שאגרו אוכל והיה להם. ולי היו אומרים, מה יהיה הסוף איתך? אין לך מה לאכול. אז אמרתי, טוב, אתם יושבים על קערות מלאות, אז אתם יכולים לבכות עליי. והם היו אנשים נורא נחמדים, אבל אף אחד לא עלה על דעתו להגיד, קחי חצי תפוח אדמה. שיהיה. אבל זה מה שהיה. עכשיו הבא הסיאסים של כל העסק. אני הרי לא אזרחית ירושלים, אז לא הגיע לי לקבל 100 גרם, 60 גרם לחם ליום, שזה שתי פרוסות דקות. אז אם הייתי במשמרת, במשמרות האלה, אז שם היה אוכל של החיילים המגויסים. אני הייתי מגויסת, אבל לא מגויסת. זאת אומרת, אני גרתי לבד, והייתי צריכה לדאוג לעצמי לאוכל לבד. אז די, ניתה הפוגה ראשונה, ופתאום התחילו לרחף שמות, התחילו להגיע שיירות, ברשות האום, הם נסו כבר דרך לטרום, זה כבר אחרי שגילו את דרך בורמה. אז דרך בורמה נסו שיירות ככה, אתה יודע. בדרך לתחום נסו שיירות לגליות. כך וכך קמח, כך וכך סוכר, כך וכך זה, כך וכך. היו עולות, פורקות, חלק פה, בכל מיני מקומות בעיר, שזה לא יהיה במקום אחד. וחוזרות באותו יום. והתחילו שמועות שכל מיני נהגים הסכימו להוציא בחורות, בנות, תמורת אתנן. זה היה נשמע, ואמרו עוד משהו. מישהי שהייתה איתי אמרה, אחי מוביל מיבנה אל ביצים לתנובה שם בטבריה, אז מישהו סיפר שאיזו בחורה הוציאו אותה מאיזה מקום, אתה זוכר, אתה יודע איזה ארגזי ביצים היו? זה היה ארגז עץ בגובה כזה, ארגז, כמו אתה יודע. ובפנים היו כל האלה, והיו לזה כאלה שנסגרים. אז אמרו שזה זה, הוציא איזו בחורה מאיזה מקום בארגז של עץ. התחלנו לצחוק, פתאום נפל לי איזה הסימון, שעוד לא היו אז הסימונים. אמרתי, אוקיי, הלכתי למכולת, הלכתי לבעלת הבית שלי, אמרתי לה, תגידי לי, יש לך שק, שק גדול, כמו שהם מחזיקים שועית, עדשים, שק. היא אומרת לי, לא, אבל בשביל מה את צריכה שק? אמרתי לה, אני רוצה לנסוע, ולא נותנים לי לצאת, אז אני אכנס בתוך השק ויוציאו אותי. הסתכלה עליה ככה ואומרת לי, שרה, אפילו אם היה לי לא הייתי נותנת לך. את יכולה לחנק וזה יהיה על המצפון שלי אחר כך, היא נבהלה נורא. אמרתי לה, בסדר. הלכתי למכולת, אמרתי, תן לי שק. השק גם עולה כסף, אבל לא היה לי כסף. גרוש לא היה לי. בשבועיים, בשבועות האחרונים לקחתי מבעלת הבית ואמרתי, אני אחזיר לך, אל תדאגי. ואני באמת נסעתי וחזרתי אחרי ההפוגה והכל, והחזרתי לה. אבל בינתיים לא היה לי גרוש. אמרתי, אני אחזיר לך, זה עלה, אני יודעת מה, זה כאילו שתגיד היום שזה עולה 3 שקלים, אני יודעת מה. לא חשוב, נתן לי שק, התחלתי לנער אותו, הוא היה כנראה מהדשים, או אני לא יודעת מה, אבק, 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 אבק.
אחר כך אני לא יודעת אם נזדמן לך לראות חבילה שנשלחה פעם לחוץ לארץ. זה לא היו קרטונים, זה היה מבד או מסק, ואחר כך לקחו בד לבן מסדין ישן, ותפרו ככה במסגרת, חיברו ביד, ועם עיפרון קופי, אתה יודע מה זה עיפרון קופי? הוא נראה כמו עיפרון רגיל, אחר כך אני יכולה להראות לך, יש לי אחד למסגרת מהבית של הוריי. זה עיפרון שאתה מלקק אותו, הוא כותב כמו דיו. ותמיד היו אנשים במקולת שהיה להם פה חתיכת עיפרון כזה, והיו כותבים בפנקס את החובות, אנשים קנו בהקפה, אז תמיד הלשון שלהם היה את זה. אז יש לי אחד כזה, שלם. לקחתי פרון קופי, כתבתי, משפחת שמולביץ', קריית חיים, רחוב ג' 53, עליית חיפה. זאת אומרת, ועכשיו אני הולכת לחפש נהג, כי יש נהגים באמת מנובלים, שמנסים לדחוף ידיים, הם מנסים... ראיתי לא פעם ולא פעמיים. תמיד יש. היו ויש ויהיו. ואז אני הולכת לחפש, שאני בחצר של הסמינר, חלקים של השיירה הזו, שנוסעת בחסות האום והליגיון הערבי, בודק אותה ונותנים לעבור בלטרון, פורקים, ואני הולכת לחפש מישהו שאני יודעת מה. אני רואה על משוריין אחד כתוב, בסעית, שהקבינה משוריינת, כתוב קבוצת גשר. אמרתי, או, פה קיבוץ, זה יהיה טוב. אני אומרת, מי זה הנהג? אומרים, פה, הוא ישן מתחת למסעית. ואני אומרת, הוא ישן, אז... איך אחד, חכה, נותן לו שלפ ברגל, אומר לה, אורי, מישהו מחפש אותך פה. זוכל החוצה בחור צעיר נחמד, לא ילדון, כבר בטח היה בן 27-8. כן, אומר, מה את רוצה? אמרתי, אני רוצה שתיקח לחבילה לתל אביב. היינו הרבה פעמים קשות, היו שיירות לפני זה, בקרבות, היינו נותנים לנהגים משהו, תמסור את זה, תשלח את זה בתל אביב בדואר, מכתב, בולים כבר לא היו, כלום לא היה. אז בדרך כלל היו מסכימים, היו לוקחים, לפעמים היה לי בול, לפעמים לא היה מהר אין דבר, אני אדביק בול. ואז אני רוצה שתיקח לי חבילה לתל אביב, אני צריך לשלוח את זה שם בדור, אני אתן לך כתובת, אני אתן לך כסף והכל. הוא אומר, בסדר, אני רק צריך לדעת מה יש בתוך החבילה הזו. אמרתי, מה אכפת לך מה יש בחבילה? הוא אומר, תראי, עושים חיפושים בדרך וזה, אני לא רוצה להיכנס לצרות. אמרתי, אתה לא תיכנס לצרות. הוא אומר, לא, את רוצה שאני אקח חבילה? את תגידי לי מה. אמרתי, אני בחבילה. תיישב. אמר לי, טוב. הלכתי, אמרתי, אני אבוא. הוא אומר, זה ייקח בערך עוד שעה, שעה וחצי שיגמרו לפרוק, ואז תבואי פה. זה כאן, אפשר סמינר, אתה יודע איפה סמינר בבית הקרן? פחות בית הקרן, שם עולים למעלה. ואז אני חוזרת לחדר שלי, לא, לחדר של זהב החברתי, שם הכנתי את השק, זה כבר היה זה. ואז אמרתי, אני נכנסת, אני מאוד גמישה הייתי, נכנסתי בפנים כולי בשק הזה, אמרתי, קישרו בחבל, אבל תעשו עניבה כזו עם קצה שאני אעשה חור קטן על יד האף שלי שיהיה לי יותר אוויר, ואת הקצה של הקישור הזה אני מכניסה פנימה. תכניסו אליי ואני אעשה קשר שזה לא יברח, ואם אני ארצה לחנק בדרך אני אמשוך ואני אוכל לפתוח. עשינו שם את התרגולת, אני יושבת מצוין וזה. ואני חוזרת אליו ומסתבר שלא הספיקו לי, עד שפרקו, הליגיון לא יושע, אם זה היה אחרי ארבע אחר הצהריים, הוא לא יושע לשיירה שעלתה בבוקר לרדת אחרי ארבע אחר הצהריים. זה יוצא שרק אם אחר בבוקר תרד. אמרתי, בסדר, אז הוא אומר, תשמעי, אנחנו יוצאים בשעה זו, זו בבוקר, השכם. עם הדמדומים, לא דמדומים. התחלת השחר. אני לא יכולה אפילו להגיד לך את השעה, כי עשו השעון קיץ עם שעתיים קדימה. זאת אומרת, אם קמת מה שהיה חמש, זה היה שלוש לפנות בוקר. אז הוא אמר, תחכי לי שם, איפה שהכביש מתפצל, רחוב יפו ורוממה. שם על הפינה הזו תחכי לי, שעה זו וזו. הלכתי עם שתי החברות שלי ברגל, שרנו שירים בדרך עם השק, אנחנו הולכות ומטלטלות. אני הסתכלתי מסביב ואמרתי, ירושלים, לעולם אני לא חוזרת אליך. וכל כך למה? עם החזירות הזו, עם הפתקים של המים, עם הפתקים שלא הגיע לי פרוסת לחם, כי לא הייתי ירושלמית. אז בשביל לגייס אותי, כן, אבל בשביל לתת לי אוכל או מים, לא. ואז היה מפקח איזה שמן כזה נפוח מקריית משה עם בית, עם דלתות מגולפות ביד וכל מיני עושר כזה. הוא היה ממונה כאן על כל המחוז מטעם, אני לא יודעת מה. זה בטח בחיים לא הריח כדור או רובה או גלח או משהו, אבל מה אחר? אמרו, הוא יכול, באתי לה ואמרתי לו, א' ב' ג' ד', אמרתי, אני מוכנה להתחייב בחתימה, הנה הכתובת של ההורים שלי, אני, הם לא יודעים אם אני חיה או מתה, מה שהיה נכון. טלפונים לא היו שום דבר, טלגרף לא עבד כלום. אז אמרתי, אני יורדת ואני חוזרת, זה כבר היה בתחילת ההפוגה.
ואני מתחייבת, אני אחזור. אז הוא אומר לי, את לא תצאי ולא תסעי, ואני לא מאשר את זה. עמדתי ליד הדלת המגולפת עם ידית נחושת מבריקה כזו. הרזקתי את זה והסתכלתי ואמרתי לו, על אפך ועל חמתך אני אצא. וטרקתי את הדלת והלכתי. ואז הלכתי ומצאתי את האורי הזה, ובבוקר הלכנו ברגל לשם וחיכינו, ומתחילות להגיע מוצאיות בודדות, אחת אחרי השנייה, אחת אחרי השנייה, אחת. פתאום עשה לי, אתה יודע, ועצר, ואמר לי, מהר, אבל אני לא רוצה שהמסעיות שבאות אחריי שיירו. ואני, כמו שאתה רואה אותי, הייתי הזריזה, אני כמו קוף, עליתי מקדימה כדי שלא יורד אותי מאחורה, דרך הקבינה, על הגג של הקבינה, וירדתי. אז זה היו המסעיות הכי גדולות שיש בארץ, 15 טון. אבל זה הייתה מסעית, עם הגדרות האלה, אתה יודע, של העץ. ומהגג של הזה קפצתי למטה, הוא עלה, נכנסתי לשק, הוא קשר אותי, נתן לי את הקצה, והשאין אותי על שק בגדים שלי, על הקיר של הקבינה. ואני יושבת ומתחילים לנסוע. להגיד לך את האמת, דרך השק רואים צלליות, למרות שהוא הרוג די, ולא נחנקים, חם, אבל לא מתים. ועוצרים אותו כל בערך 2-3 קילומטר, יש ביקורת, שלא מבריחים אנשים. בירושלים היו 100,000 אנשים לפני הקרבות. 50,000 הסתלקו בכל מיני המטלות, כולל המנהיגות, כולל מי שאתה רוצה. נשארו פה בערך 50,000, ואז שמו מחסומים לאורך כל הדרך לבדוק שלא יברחו מירושלים. אתה מבין את ה... וכמה פעמים יצא, אוי, אורי, מה שלומך? מה אתה עושה? איזה פלמח, אני קיים לחפש. מה יש לך שם? אומר, מישהו ביקש אותי להעביר חבילה. נוסעים, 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 צ'יק צ'ק, תוך חצי שעה אנחנו בשער הגיא. ואז נעצרת כל השיירה, אני שומעת אחד אחרי השני, ואני יושבת בשקט, ואני שומעת אנגלית, מישהו מהאום עלה למדרגה של הקבינה, הסתכל בפנים, יכול להיות שקצת נשמתי, יכול להיות... אומר לו, מה יש לך שם בפנים בתוך השק? אומר, נתנו לי להעביר איזה חפצים לתל אביב. ישבתי ככה, אתה יודע, כפואה, אני מקופלת עם הרגליים עד כאן, ככה. ואני שומעת, מתחיל ויכוח בין הנהגים, ופתאום מגיע עוד הלגיון, לא ייתן למכונית, לשיירה הזו שיורדת לעבור, עד שלא תעלה השיירה מתל אביב. המלאה. כל יום שיירה מלאה עולה. השעה הייתה 7 בבוקר, שיירה שבאה מתל אביב בערך ב-11 בבוקר. חלק מהנהגים התווכחו להישאר ולחכות עד שתבוא שיירה, או נפנה שמאלה לדרך בורמה. איפה שאתה היום נוסע לכיוון בית שמש. ועל יד מסילת ציון, שם התחילה דרך בורמה. ואני מתפללת שילכו לדרך בורמה, אני יושב והוא דולה ולוחש לי בשקט, את לא תחזיקי פה במעמד, אמרתי, אני מתה, לא אכפת לי. אני לא חוזרת לירושלים. ופחדתי מאוד דבר. אמרו לי, תראי, על הגיונים המכניסים לפעמים מהרובטה, הכידון. אמרתי, לא מעניין אותי שאני אמות, אני לא חוזרת אליה. הרשעות הזו שהייתה פה הרגיזה אותי. תמיד אוהבים לספר איזה אחווה הייתה. יכול להיות שבשכונות של מחנה יהודה, יכול להיות שאנשים היו הרבה יותר... פה היה אגואיזם במיטבו, בשכונה הזו. אני לא בטוחה שאני צריכה להגיד את זה, אבל שוב פעם, אני חריגה. אתה מבין? אז זהו. על כל פנים הם החליטו, זאת אומרת, הנהג שלי ועוד כל מיני החליטו, שמאל הפני, נוסעים בדרך בורמה. מה אני אגיד לך? דרך. אתה יודע מה זה? זה לא אבנים שבולטות מהדרך הזו. זה גושי אבן ענקיים. ועל זה קופצים, ואיפה שהיום מסילת ציון, יש קטע שעולים. שמה הם שמו, אולי יצא לך בצבא לראות את זה, כשיש חול או איזה בוץ או השד יודע מה, גם במעוזים של... תלת סואץ היו כאלה. זה מסילות שטוחות של פח עם חורים באמצע. ואז הרכב עולה על זה, אבל בשיפוע כזה הוא ממחליק. אז עומד למעלה טרקטור, הוא יורד למטה, נרתם למסעית, גורר אותה עד למעלה, הוא משחרר אותה, משם היא כבר יורדת ונוסעת עד אקרון והלאה והלאה והלאה. דרך בג'יז, בית סוסין, זה איפה שקיבוץ נחשון וקיבוץ הראל. דרך המקומות האלה. ואחר כך מגיעים לאקרון, מה שהיום נקרא מזכרת בתיה, ואפשר כבר להמשיך הלאה למושבות ולתל אביב וכו'. אני רוצה להגיד לך שעד שנסעתי על כביש ישר, אני ישבתי והכל בסדר, אבל פה זה התחיל קפיצות, אני התחלתי להתגלגל, אין לי במה להחזיק, אני לא יכולה לעצור את עצמי. פה אני נופלת על זה ופה אני ככה, זה היה גיהנום, אבל אמרתי, לא אכפת לי. ואתה לא תאמין איך הייתי לבושה. מכנסיים... מגועצים, אתה יודע מה זה קנייץ' כזה שמחזיק. חולצה יפהפייה עם דשים וחפתים. חפתים זה לא הכפתורים, חפתים זה הדבר עצמו. לבן, עמילן,
מגוהץ, בסנדלים אדומים. אני כל כך הזעתי שהזיעה עברה דרך כל האור של הסנדלים. אבל הייתי יפה, זאת אומרת לבושה ספורטיבי יפה, מגוהץ. ואחר כך הגענו בין האזור של אפשיום קיבוץ הראל לבין אקרון. הוא מהר ועצר באיזה קטע ואומר לי, יאללה החוצה. הוא קפץ מהזה ואמר לי, תצאי. אני עליתי על הגג של מאחור, אני פתחתי את הדבר הזה, יצאתי ממנו, עליתי על הגג של המשוריין, זה של הקבינה, של תא הנהג, וקפצתי מעבר למנוע, קדימה, שלא יראו אותי. ונכנסתי פנימה, ועוד היה לי כובע קש ביד בפנים, על הספסל שלו, כובע יפה כזה. אוי, הוא פתח תרמוס עם קפה, ופתח חבילת שוקולד. אמר, קחי, אתה יודע, השוקולד לא ראיתי בטח חצי שנה או יותר, אני לא היה. אני גם לא אחרי אכפת לי אם יש שואן, זה לא... אני הייתי, שקלתי כולי אז, לפני המצור, 55 קילו. וכיקונת. אני חושבת שהורדתי איזה 7-8 קילו. עד אז. אבל יצאתי. עברו המון המון שנים. והיה עוד משהו. נתתי לו מכתב. כתבתי אותו מראש, וקבעתי עם החברות שלי. אורי יחזור מחר בשיירה, אני נותנת לו את המכתב. הגעתי בשלום, תנסנה גם אתן בכל דרך. שלושת האחרות יצאו, קצת שונה ממני. ולא עם אורי תמיד, אבל הם יצאו עד האחרונה. זאת אומרת, ארבע יצאנו, אבל לא בצורה כזו הרפתקנית כמוני. האחרונה, לאה, היא לא רצתה להתקפל לשום מקום, היא התיישבה על יד הנהג, הוא שם לה כובע טמבל על הראש, וכשעצרו, הוא אמר, זה הסקונד שלי. מה, בחורה הסקונד? בחורות לא נהגו בכלל אז, באמריקה אולי. היא ישבה, עשתה פרצוף של אידיוט, ונתנו להם לעבור. כל מיני, עכשיו זהב החברתי, איזה טנקר אחד של דלק. היא שאלה אותי מוכן לקחת אותה לתל אביב, אז אמר, כן, אבל אין לי איפה לישון. והיא כאילו תמימה, אבל היא הבינה טוב מאוד. אז היא אמרה, בסדר, בוא, אתה יכול לישון אצלי. עכשיו, היה לה חדרון אצל רופאת שיניים כאן ברחוב בית הקרן, ורופאת השיניים, היא עשתה קרה, והיא אמרה, תראי, הוא מחר ייקח אותי לתל אביב, אני צריך לתת לו לישון. אז רופאת השמיים שבדי, היא לקחה בסלון שלה, והוציאה סדינים מומלנים וקריות וכל מה שצריך, והשכיבה אותו לישון בסלון. מה, הוא ילך לסחול לחפש באיזה חדר זהב הגרה? סדרה אותו, ככה טוב, כמו, אבל כמו טמבל. עכשיו, היא אמרה לי אחר כך, כשיצאנו, הוא ניסה לשים ידיים, אז אמרתי לו, תתבייש לך, אמא לא מרשה לי, היא שיחקה את הגולם, אתה יודע. אז בסוף הוא התייאש ממנה, הביא אותה לתל אביב בשלום. זה כל מיני, עוד אחת מיצי היקית שלנו, היא יצאה במסעית שהיה לה חיפוי ריקה, והוא שם עליה את כל החבלים הגדולים האלה שקושרים, הוא זרק עליה מלא גריז וזה, וגם היא יצאה. בקיצור, אבל הכי מעניין יצאתי אני, ואחר כך עכשיו בא הדובדבן, הקצפת שעל הדובדבן שעל הקצפת. ברוך השם הגעתי הביתה, לאה הגיעה הביתה, זהבה הגיעה הביתה, וגם מיצי ליבנל הגיעה. יום אחד לאה באה לבקר ואומרת לי, שרת לא תאמיני. נשר זה לא רחוק מקריית חיים, אתה יודע, אבל זה בכל זאת... אז היא אומרת לי, אני יושבת בבית ומגיע שם מישהו מהחבר ואומר, תשמעו, איזה בלופים וצ'יזבטים מסתובבים, שזה לא יאמן. אמרו, יש לי ידיד שהחבר שלו, שאתה חבר שלה, אני לא יודעת, אמר שהוא הוציא בחורה מירושלים בסק, כמו חבילה. תגידו לי, הוא אומר, אנשים נורמליים? איזה המצאות יש להם? אז היא אומרת, אני ישבתי, אמרתי, אני מכירה את הבחורה. זה לא צ'יזבט. אתה יודע מה זה צ'יזבט? זה במילה קזב. אתה יודע ש... ילקוטה צ'יזבט, ומה ההבדל בין שקר וכזב? שקר אתה משקר, אתה לא יודע שמישהו משקר. כזב, כולם יודעים שזה לא היה ולא נברא. וכולם שמחים עם הבלוף הזה, עם הדמיון שהוא מחבר לזה. אז הנה יש לך. עכשיו עברו המון שנים והיה כנס של מורים גדול מאוד. גרתי אז בנתניה, ופתאום את מי אני רואה שם? את הוד מעלתו עם הקרס והכיפה הסרוגה הזה שאמר לי, את לא תצאי מפה, מקריית משה. הוא אומר לי, מניין אני מכיר את הגברת? אז אמרתי לו, אתה פתה פתה, הוא אומר לי, ויצאת? אמרתי, אלא מה חשבת? צחק. מאיפה היה לו את הזה? עכשיו, היה פה עוד אחד, שקראנו לו הנאצי. הוא היה יקב, אתה יודע, צורה כזו, בשום אופן לא. נו, עברו שנים, אחר כך הוא נתפס עם הזכירה שלו, מנהל רומן, וזה היה, הוא היה מין תפקיד מאוד בכיר, היום זה כבר לא בגדיל. אז היה, בכל העיתונים כתבו על זה. חשבתי, מגיע לך. היה אכפת לו שאני אצא מפה. סיפורים. אגב, אתה יודע איך נסו?
היו מכתבים שלי שנסו ככה, מים המלח, העלו את השערות עם הפוטש. אתה יודע מה זה פוטש? זה מה שקוראים, מתחתית ים המלח. אז הדוברות היו הולכות מסדום לקליה, כשקליה הודתה בידינו, ומשם שערות של מסעיות עם חבר'ה עם קובעי גרב, היו מאמישים את זה על המסעיות, והם היו יושבים על זה עם הסטנים, ועולים מדרך ירחו ומוליכים את זה הלאה, לזיקוק ולטיפול וזה. הם היו חוזרים. תפסתי פעם שיירה כזו, והחזקתי מכתב כזה שכתבתי לחבר שלי עם איזה 8 תמונות שצילמתי פה. הייתה לי אז מצלמת קודק טובה, צילמתי, שמתי, אמרתי לו, תשמע, אתה מגיע לשם, ואני יודעת שאתם נוסעים עם הדוברות לסדום, ושם אתם נוסעים עם פייפרים לתל אביב. תעשה לי טובה אם אתה יכול, כך תדביק בול ותשלח. וזה הגיע. זה הגיע הדבר הזה, ככה, אתה יודע. זהו, אלה סיפורי ירושלים. טוב, אנחנו נתקרב לסיום. כן. יש לי רק עוד שאלה אחת. בבקשה. שמעניין. את הרי היית בתקופה לפני הקמת המדינה. וידעו שעומדת לקום המדינה, או לפחות היו איזשהו ציפיות מהמדינה שתקום. נכון. האם המדינה, לדעתך, עמדה בציפיות? ממש לא. תוכל לפרט? מה ההבדל? אני אגיד לך מה, אני אגיד לך מה. אני, כשאני ראיתי פעם ראשונה, אנשים מתעסקים עם שוק שחור, אנשים מרמים, אנשים מבריחים דברים, ואומרים, מה, אז מה? אני הייתי בשוק. כשאני למדתי, עמדתי ללדת ביתי הבכורה, זה היה בתחילת שנת 52, חילקו לכל יולדת 6 חיתולים. אתה יודע מה זה 6 חיתולים? כשקונים 48 חיתולים, זאת אומרת, 14 שרים, זה לא תמיד, היום אין בעיה, יש מכונות ייבוש, אבל זה לא מספיק להתייבש. אם אתה תחתל תינוק בחורף, אז זה 6 חיתולים, זה מה שקיבלתי. אז יכולתי לפנות לשוק השחור. מה, אני ארמה את המדינה הזו שאני הקמתי? חצי מהחברים שלי שוכבים באדמה. מה זה? אז אני הגייסתי את כל החבורה שלנו שגרנו יחד בעין כרם, רק לזוג אחד הייתה ילדה יותר גדולה, והם הביאו לי את כל המגבות הישנות, את הביג'מות הישנות, את החלוקים הישנים, ומכל זה אני גזרתי כמו תחתונים כאלה, עם חתיכות מגבת בפנים, תפרתי סוגים של חיתול כאלה, אתה יודע. אני אקנה בשוק שחור? שום דבר. הבעל שלי שם לול של 20 עופות שהיו לי מהם 18 ביצים כל יום. למטה הייתה חלקה ריקה, הוא זרה שם תפוחי דמה וגזר ועגבניות וחצילים ופלפלים וכל מה שצריך, והכל היה בסדר. אני אקנה בשוק שחור. עכשיו אני רוצה להגיד לך, עד היום, כשמישהו עוזב את הארץ, מכל מיני סיבות, כשמישהו בברלין אומר לי ששם המחיה 30% יותר זולה, אני בוגדים בי. בוגדים בי, אני מרגישה נבגדת נורא. ותאמין לי, יש לי כל כך הרבה טענות למדינה. אבל זה הילד המפגר שלי, ואין לי שום גשר לשום מקום. ההורים שלי יצאו מהבתים שלהם ברוסיה, בידיעה ברורה שאולי יקרה נס והם כן יראו מישהו מההורים שלהם אי פעם. הסבתא שלי הגיעה ככה, לא משניך, הייתה איתנו 2.5 ונפטרה. וזהו, לא ראו יותר את ההורים ולא את האחים ולא את האחיות, היו לי כאילו משפחה בברית המועצות, זה כמו מהצד האפל של הירח. אני הספקתי לשאור בשנת 89, כשגורבצ'וב קצת פתח את הסדק, אז מצאתי דוד שלי בחיים ושני בנו דוד, את הבת שלו, זה בת דוד, ועוד בת דוד אחר שסטלין ירב עולם מוות. אני ידעתי כל השנים שיהיה לי שם, שיש לי שם, אבל איפה, איפה ומי? מזלי שדיברתי יידיש, מזלי שאני מדברת רוסית שוטפת. אם לא, הסבי היה מתרגם לי, כי הוא מדבר רוסית מסוין ויידיש כמובן. אבל ככה לא נזקקתי לזה, אבל אתה יודע, לא היה כלום. אין לי, זה גשרים, לא, תהיו טובים, אני איתכם ולא, אז אני הולך מפה. אז לך. וכל כך התקיפו את רבין מזה, והוא אמר את מה שאנחנו אז כולנו, נפול של מושות. בשביל מה נוסעים? ויש עוד משהו. נוסעים ישראלים שלא מוכנים לעשות פה א' ב', ושם הם מוכנים לרחוץ כלים במסעדות, ולעסוק במוברס, אתה יודע, להעביר רעיתים וכל מיני דברים כאלה. אני לא מדבר, חוץ מזה תראה, הבן שלי פרופסור באוניברסיטת באר שבע. הוא היה שנתיים בפוסט דוקטורט שלו, בן ארבור, מישיגן. הוא היה אחר כך כל 6 שביעית הוא נוסע לשבתון, והכל. בחיים לא היה עולה על דעתו להישאר שם. הבת שלי עשתה שם תואר שני, הייתה 3 שנים. שם נולדו התאומים שלה, אז הראשונים שלה. שום דבר. אני רוצה להגיד לך שהורים שילדים שלהם נוסעים ללמוד וחוזרים, צריכים ללכת לבית כנסת להגיד ברכת הגומל.
ואני מאושרת שהילדים שלי, ואני, מה? אני הייתי בחוץ לארץ, הייתה לי שם דודה, והבת שלה אומרת לי, מוצאכם בינייך כאן? אמרתי, כן. אז היא אומרת, אז את רוצה לגור פה? אמרתי לה, מה? ואימא שלה הייתה כמה פעמים בארץ, אז היא אמרה, ביבי, את השתגעת? מה איתך? את חושבת שהם שם עם גמלים ואוהלים? זה ארץ מפותחת, מודרנית, מה יש לה לחפש פה? אני גם לא רוצה לחיות בארץ, שאני צריכה חודשיים מראש לקבוע תור עם חברה, אם אני יכולה לשתות את הכוס קפה או לא. לא אוהבת את כל הדבר הזה. לא רוצה. ומי שעוזב, אני מרגישה נבגדת. וגם כל המחירה הזה בפוליטיקה, אתה יודע, אני אספר לך דבר שתבין מאיפה זה נובע. היה פעם חבר כנסת שאשתו הייתה יקד וקיבלה המון פיצויים. והוא קיבל מגרש, גם אתה יכולת לקבל, איפה שהיום רחוב שמריהו לוין. הקרן הקיימת החקירה שם מגרשים לבן אדם. אז היא החקירה לו מגרש של חצי דונם, שלושת רבעי דונם, ובכסף של ההורים, של הפיצויים של גרמניה, הם בנו בית של שלושה חדרים, והיה לו חרסינה לבנה במטבח, לא שתחשוב, ואולי במקלחת, זה קצת מסביב לכיור, והוא היה במפאי, העיף אותו ממפלגה, והוא היה חבר כנסת. איך אתה לא מתבייש, כשאנשים חיים במעברות ובאוהלים ובפחונים, שאתה בונה מין דבר, בימים ההם, אני חלמתי שיהיו לי שני חדרים. אני גרתי בחדר אחד עם ילדה. אז זה, אתה מבין, זה היה, ואני לא רוצה להחזיר את הדברים, זה אי אפשר היום. אבל בין לבין, הרי זה, תראה את הרונל פישר הזה. מה היה חסר לו שהוא היה צריך ככה לכל הדברים האלה? מה זה? איזה מין דבר זה? אני מרגישה כמעט כמו הנביאים האלה שצרכו חמאס ולא היה מי שישמע להם. זהו, זה מה שאני. אני, אבל אני אוהבת את הארץ הזו, כמו שגבר אוהב אישה שעשתה לו את המוות ובגדה בו והכל, והוא מאוהב בה, כמו שהבעל שלי היה מאוהב בי כל החיים. 60 שנה היה לי מאהב ומחזר, אבל אתה יודע, זה בשבילי משהו כמעט פיזי. אני חולה על הארץ הזו, אני יכולה להתמלא דמעות, לאו דווקא פיזית, אבל בנשמה, מאיזה נוף שאני מכירה אותו בעל פה ואני שוב הולכת, אזור לחיש, אתה כאילו נמצא שם בתנך, או היית במעלה הקרבים פעם. זה הרי כזה, אתה יודע. אני מתמלאת מין משהו כזה, ואני לא אחליף את זה בחיים שלי בשום דבר, אבל אני לא סובלת את האנשים שפה. זה העניין. מה אני אגיד לך? לא יפה, אבל זה עובדה שלי. אני מאוד מודה לך על הכנות. תודה רבה, ואני מקווה שלא יהיה... והסיפורים, עכשיו, מה עם תמונות? אתה רוצה לראות כמה תמונות? כן, כן. ואני רוצה להודות לך קודם כל על הרעיון.